נזקו עולה על תועלתו. ומי שיפסיד משהו, אז פלג מצלם הכל ומקליט כמו שצריך. לפני המבחן כדאי שתעברו עוד פעם על החומר. למי שאני, חלק מהפרצופים אני כבר זוכר מהסיורים האחרונים ומבכלל, חלק אני לא זוכר או לא מכיר, אז לי קוראים ערן מאיר ואני ארכיאולוג מהגולן. מודה ומתוודה, ההתמחות שלי זה התקופות הקלאסיות, רומי ביזנטי, ומי שהיה במקרה בשני הסיורים האחרונים שעשינו, זה לא היה כך מזמן, זה היה כולו שבוע שעבר, גם בטבריה וגם בגולן, שזה אזורים שיותר חפרתי בהם, אני יותר מכיר ככה מכיוון הקישקה, אז פה זה יהיה טיפה שונה, חפר, גם פה קצת יצא לי לחפור ואני אגע בזה בהמשך, אבל אז הבאתי טיפה שונה. אז אנחנו נפגשים כאן בתל חצור, שאם להודות על האמת, ואני מבקש לא לצטט אותי, ואם תצטטו אני כמובן אכחיש, זה חור נידח והוא לא מעניין אף אחד ואף אחד לא מגיע לפה. מצולם. אתה מצלם? אני מתנצל, אני מתנצל. או, יפה, אז זהו, אז שימו לב שכן. אתר מורשת בינלאומי. כן מכירים פה. זה שאתר הוא אתר מורשת בינלאומי, זה לא בכך מעניין את הקהל הרחב. וזה כל פעם כשאני מגיע לפה ואני רואה איזה אוטובוס, זה משמח שאנשים מתעניינים באתר הזה. וגם בתוך האתר הזה אני אשתדל ללכת גם, לא רק, אבל גם אל הפינות הפחות מוכרות. בתנאי שיש מה לראות בהן. זאת אומרת, לא לדבר על מה שנמצא ולא רואים, כי אז עדיף היה שניפגש בהרצאת זום ולא, ונראה תמונות מהספרים ולא בשטח, אבל אני אשתדל להראות את מה שרואים בשטח. אני אשתדל לקחת משהו כמו 3,000 שנה ולדחוס אותן אל 3-4 שעות. כמובן שאני לא אצליח, אני אומר את זה רק כדי לחסות עצמי משפטית, אני לא אצליח, אני לא אגע בהכל, לא לבוא אליי אחר כך בתלונות, אבל נשתדל, נעשה את המאמץ. תל חצור. תל חצור, אחד האתרים הארכיאולוגיים החשובים ביותר בארץ. אם תשאלו את אמנון בנטור, חופר האתר ב-32 שנה האחרונות, אז אמנון יגיד לכם שזה האתר החשוב ביותר בארץ. ודאי. כל ארכיאולוג שמכבד את עצמו משוכנע שהאתר שבו הוא חופר זה האתר החשוב ביותר בארץ. ומי שהיה איתי בסיור במג'דוליה יודע שגם אני חושב ככה על האתר שאותו אני חופר במג'דוליה. אז ודאי שלאמנון מותר לחשוב את זה. ובמקרה שלו, יש לו גם על מה לסמוך. אני לא יודע אם לדרג את זה הכי חשוב, אבל בוודאי מהחשובים ביותר. ומהרבה בחינות באמת זה אתר מפתח, אולי לא האתר, אבל בהחלט אתר מפתח להבנה של תולדותיה של הארץ הזו בתקופות הקדומות. אני אסביר רגע את המונח התקופות הקדומות. כשאנחנו הארכיאולוגים אומרים התקופות הקדומות, אנחנו מתייחסים אל תקופת המקרא, ברונזה, ברזל, מינוס 3,000 לפני הספירה, 3,000 לפני הספירה ועד פחות או יותר 500 לפני הספירה. נגיד, זה הסדר גודל. תקופה הכנענית והתקופה הישראלית, תקופת בית ראשון, אבל ברונזה זה עוד הרבה לפני בית ראשון. אני אחטא בחטא של הארכיאולוגים, ואני אשתמש הרבה במינוחים ארכיאולוגיים, כי ככה אני רגיל. כי ככה אני רגיל, ברונזה ברזל, ולכן אני רגע מסדר את זה שנדע על מה אנחנו מדברים. אז אנחנו נעסוק כאן בחצור בשתי תקופות מרכזיות. בתקופת הברונזה, המתחלקת כמו כל דבר במדינה לשלושה חלקים, ברונזה קדומה, ברונזה תיכונה וברונזה מאוחרת. הברונזה הקדומה לוקחת אותנו לסביב 3,500 לפני הספירה, אנחנו לא כל כך נפגוש אותה כאן, אנחנו בעיקר נפגוש את תקופת הברונזה, יותר נפגוש את תקופת הברונזה התיכונה המתחילה איפשהו, לכל אחת יש גם חלוקות משנה, אבל לא נלאה אתכם עד כדי כך. נתחיל ברוב מה שנראה רלוונטי החל מ-2000 לפני הספירה, פחות או יותר, ואיפשהו 1200 פלוס לפני הספירה, מתחילה תקופת הברזל, והיא נמשכת עד, במקרה שלנו פה בחצור, 732 לפני הספירה, באופן כללי עד 586 לפני הספירה, חורבן בית ראשון. אפשר למשוך אותה עוד טיפה הלאה, לכיוון הכיבוש הפרסי, אבל בואו נשתדל לא ללכת לאיבוד עם הפרטים הקטנים, אלא לראות באמת את המכלול כולו. בתקופת הברונזה, האוכלוסייה בארץ היא האוכלוסייה... האם, לא אכפת לך, תגיד קצת מה מקביל בתנך בערך לתקופה? אני חושב שעכשיו אני אנסה קצת לענות על זה, תודה על השאלה.
אם אנחנו מדברים רגע על המינוחים ההיסטוריים, אז תקופת הברונזה יושבת כאן האוכלוסייה הכנענית, ולכן אנחנו קוראים לה גם התקופה הכנענית, וסביב 1250, משהו כזה לפני הספירה, מגיע לפה יסוד אתני חדש, המוכר לנו בשם החיבה ישראלים, לימים העם היהודי. אנחנו מתחילים לראות אותו ארכיאולוגית, עזבו רגע את הדיון ההיסטורי, ארכיאולוגית מתחילים לראות אותו סביב 1250 לפני הספירה, ואנחנו נראה את זה כאן בעין. ואז אנחנו מדברים על התקופה הישראלית. הפרק הזה, ראשית התקופה הישראלית, מקביל לספרי יהושע שופטים. אני לא נכנס רגע לדיון של חוקרי המקרא, האם ספרי יהושע שופטים עלו על הכתב בתקופות מאוחרות יותר, ומה בדיוק הם משקפים, אבל אם ניקח את הסיפור המקראי כפי שהוא, תהליך שבו עם מתחיל להתנחל, סליחה למילה הגסה, אבל זה גם המונח במחקר, תקופת ההתנחלות, עם מתחיל להתיישב בכל מיני מקומות, בהתחלה ברמה מאוד נמוכה, ולאט לאט הוא משתכלל, אז זה הסיפור שמסופר בספרי יהושע שופטים, אז זה הברזל א', ואיפשהו סביב אלף לפני הספירה, וגם אני פה נכנס לשדה מוקשים, היו המשמרות אחרים. איפשהו סביב אלף לפני הספירה, וכאן אנחנו נכנסים לשדה מוקשים אחר, שנחזור אליו, עוד ניכנס אליו אחר כך, אנחנו כבר מדברים על מה שנקרא הממלכה המאוחדת, The United Kingdom of Canaan, ממלכת שאול, דוד, שלמה, ואז אנחנו כבר רואים שינויים גם בשטח, ניכנס גם למחלוקות האלה, אבל אנחנו כבר בתקופת בית ראשון, תקופת המקרא, וזה יימשך עד סוף תקופת בית ראשון, 586 לפני הספירה, ציינתי קודם, כאן קצת קודם, ונסביר את הדברים אחר כך. אז בגדול, זו מסגרת הזמנים שבה אנחנו נעסוק. אוקיי. נתחיל רגע בתצפית היקפית להבין איפה אנחנו נמצאים. אז מאחוריכם אנחנו רואים את רכס הרי נפתלי, ההר הגבוה ביותר, בכיוון ההוא נקרא הר אביתר, הר אביתר, מימינו נחל חצור, מימין לנחל חצור אנחנו רואים גבעה קרחת, זה נקרא הר איילת, מי שמכיר את בית הכנסת של מרות, אתר מאוד מעניין, נמצא מאחורי הר איילת, למרגלות הר איילת נמצא שטח אימונים של גולני, שטח 100, הידוע לשמצה, ימינה אנחנו רואים את המפתח הגדול של נחל דישון, ובאופק רואים כבר את מושב דישון, בואכה מלכיה וגבול לבנון. אז זה לכיוון ההוא. מאחוריי לא רואים את רמת הגולן, אבל אני מבטיח לכם, היא עדיין שם. נכון לשבע וחצי בבוקר כשיצאתי מהבית, הגולן עדיין היה שם. מה קרה מאז? היו רוחות ועניינים, אני לא מתחייב, אבל רמת הגולן שם. ואנחנו נמצאים בין הגליל לבין הגולן, מרכז עמק החולה. אם נסתכל לכיוון ההוא, אז בעצם אנחנו רואים שהשטח הוא מישורי ונמוך. עוד דבר אחד, אנחנו מסתכלים לשם, אנחנו רואים פסגה בולטת. זוהי קרן נפתלי, על פסגדה מצודה מהתקופה ההלניסטית, אתר מעניין, אבל לא לענייננו כרגע. קיבוץ הילד השחר שם למטה, קצת קשה לראות בין העצים, אבל הוא נמצא שם. ואנחנו על תל חצור. תל חצור מתחלק לשני חלקים, העיר העליונה והעיר התחתונה. שתיהן גבוהות לעומת השטח, ומי שלא מאמין לי, כשנסיים, אי אפשר, אין פנייה ימינה. זאת אומרת, יש, אבל תיקחו שמאלה בכביש, ותיסעו בכביש פה למטה, כשאיילת השחר ממינכם ותל חצור משמאלכם, ותסתכלו שמאלה על תל חצור, ואתם תראו שגם החלק הנמוך שלו, זה שנמצא פה מתחתנו, גם הוא גבוה בהרבה, גם הוא גבוה בצורה משמעותית לעומת איילת השחר. אז גם העיר התחתונה היא גבוהה, היא גבוהה מעל פני השטח. העיר העליונה נמצאת כאן, שטחה כ-60 דונם, אנחנו נמצאים בקצה שלה, יש לה צורה קצת אגסית כזאת או בקבוקית, זאת אומרת זה החלק הרחב, והוא הולך וצר לכיוון מערב, אנחנו נגיע אחר כך גם לצ'ופצ'יקה המערבי. העיר התחתונה זה כל השטח שאתם רואים פה משמאלכם ועוד הלאה. שטח גדול, היום הוא מעובד, שדה של חיטה, אבל גם מעבר לכביש. אתם רואים את השדה הזה מולנו שתחום על ידי ברושים? גם זה חלק מהעיר התחתונה. גם זה חלק מהעיר התחתונה, וקיבוץ הילד השחר נמוך באופן משמעותי גם מהשדה הזה שמולנו. זאת אומרת, העיר היא לא רק מין מלבן כזה גדול, אלא זה מלבן ועוד
צ'ופצ'יק שהולך לשם. האם יש מה לראות בכל השטח של העיר התחתונה? התשובה היא כן, גם האזורים ההם נחפרו. שטח ג' שנשקיף עליו אחר כך, שטח ו' ד' ריבוע 210, שטח ח', שטח ט', בחלקם עוד יש מה לראות בשטח, אנחנו לא ניגש לשם היום, צריך לתאם את הדברים האלה, גם זה שטח שמעובד חקלאית וגם זה לא מקומות מסומנים, אז אנחנו לא ניגש לשם, לא ניגש לשם היום, אבל יש עדיין מה לראות, זה גם נחפר קצת, כי רוב השטח לא נחפר, לא נחפר. אנחנו נסתובב רק בעיר העליונה, ובעצם בעיקר בחלק המערבי שלה, שהוא החלק שנחפר ביתר אינטנסיביות. השטח, העיר העליונה 60 דונם, והשטח הכולל 750 דונם, 800 דונם, סדר גודל. תכף נבין אם זה הרבה או קצת, הרבה, וזה תלוי. מה זה? זה החלק הגדול ביותר. נכון, אז תכף אני אחזור גם לעניין הזה. בואו נחזור אחורה, בואו נחזור להתחלה, ליסוד של חצור, ונשאל את השאלה, למה העיר ממוקמת דווקא כאן, ומה הפך את חצור לעיר כל כך חשובה ומרכזית, שהגודל שלה זה אחד הביטויים של זה, אבל זה לא מסתכם רק בהכי גדול. אז אתם ודאי מכירים את ארבעת הקריטריונים להקמה של עיר בעת העתיקה. ארבעה? איזה שלושה אתה מכיר? ארבעה. דרך, מים, קרקע והגנה, קל מאוד לזכור, ראשי תיבות, דמקה. דרך, מים, קרקע, הגנה. לא רעיון שלי אגב ראשי תיבות האלה, אבל אימצתי בשמחה, רעיון מוצלח. דרך. אתה רוצה להיות קרוב לדרך כדי שתוכל להעביר סחורות. במקומות שבהם יש נהרות גדולים כדאי לשבת על יד הנהר, כי זאת דרך מאוד נוחה לתעבורה, אבל אנחנו חיים בארץ קטנה או שכונה, לא רק שכונה מה שקורה פה, אלא גם ללא גשם. אין כמו החורף הזה כדי להבין את העניין, למרות שמישהו פה קודם אמר לי שיש צפי לגשם. מקווה בעזרת השם. אבל אין פה הרבה גשם בארץ ישראל ואין פה נהרות זורמים, אבל יש דרכים, דרכים מאוד חשובות, אז כדאי לשבת ליד דרך. מים, צריך מקור מים כדי שיהיה לך מה לשתות. קרקע, אתה צריך קרקעות חקלאיות כדי שיהיה לך מה לאכול. והגנה, אתה צריך להגן על עצמך שלא יבואו ויגנבו לך וישדדו אותך ויהרגו אותך. ארבעת הקריטריונים האלה זה המודל התיאורטי המאוד יפה ומאוד מוצלח, ומשל למה הדבר דומה. כל בחורה צעירה רוצה חתן גבוה, חתיך וצנחן. רגיש ועם חוש הומור, זה הייתה פעם איזו תוכנית כזאת, לא זוכר זה. גבוה, חתיך וצנחן. עכשיו בחיים, לפעמים צריך להתפשר, אלא אם כן קוראים לך רויטל גנץ, ואז יש לך גבוה, חתיך וצנחן. גם אמא שלי לא התפשרה, יש לה גבוה, חתיך וצנחן, אבל אשתי למשל, היה לה כנראה מאוד חשוב צנחן, על גבוה וחתיך, הייתה מוכנה להתפשר, מה לעזור? בחיים צריך להתפשר, ולכן נדיר מאוד למצוא עיר מהעת הקדומה, שיש לה את כל הקריטריונים האלה. סתם, אני אתן דוגמה לאתר שיכול להיות שלחלקכם יצא לסייר בו קצת, ומן הסתם, סיכוי טוב ששמעתם את השם, ירושלים, יבוס, עיר דוד. דרך, מהי הדרך החשובה שלידה יושבת ירושלים הקדומה? יש את דרך גב ההר, האזור של הרכבת שם, אבל זה לא קרוב, זה קילומטר וחצי. טוב, בסדר, אז לא צריך הכל, אז אין דרך. מה עם קרקעות חקלאיות? נחל קדרון קצת, גיא בנינום, אי אפשר להגיד שזה אזור חקלאי משובח. טוב, בסדר, אז יש לנו רק 50%. מה עם הגנה? הגנה מצוינת, נחל קדרון עמוק והגיא עמוק, אבל מצפון תיפתח הרייט. זה לא אני אמרתי, אמר את זה כבר ירמיהו הנביא. ירושלים הקדומה יושבת למרגלות הר הבית, היא לא מקום כל כך מוצלח להגנה. אז למה בחרו אותם יבוסים להקים את העיר במקום שבו הם הקימו? התשובה היא... מה זה? בגלל הכותל, לא? בגלל הכותל. בגלל הכותל המערבי, ובכותל יש הרבה שלג, אפשר להמיס. בגלל המים. ירושלים הקדומה יושבת על המעיין הגדול ביותר בערי ירושלים, מעיין הגיחון, ובעת העתיקה, הגנה אתה יכול לייצר באופן מלאכותי. אתה יכול להקיף את עצמך בחומות. דרך, אתה יכול ללכת קצת. מים זה בעיה לייצר, גם היום לא כל כך פשוט. לייצר מים יש מאין. אפילו... יש מקוודוקטים. או, יפה.
בדיוק לשם אני, בדיוק לשם אני מגיע. ולכן המים בדרך כלל יהיו הבסיס המרכזי. אני חושב שהעיר, הדוגמה הטובה ביותר למימוש של ארבעת הקריטריונים, לפחות כאן בארץ, זו דן. דן המקראית יושבת על צומת דרכים בינלאומי, מלבנון, מחוף הלבנון לדמשק ולאורך הבקע, היא יושבת על מעיין הקרסטי הגדול ביותר במזרח התיכון, עין דן, היא יושבת באזור עם אדמות חקלאיות מצוינות, ויושבת על גבעה. היא גם מוקפת, גם הוסיפו לחומה, אז היא יושבת במקום מצוין. אבל רוב האתרים האחרים צריכים היו להתפשר. בסוגריים, אני רק אומר שהדיון הזה של ארבעת הקריטריונים הוא נכון לתקופות הקדומות. הוא לא נכון כבר מהתקופה ההלניסטית, ובוודאי מהרומית והלאה. מסיבה מאוד פשוטה, הרומאים עלו על פטנט נהדר, אפשר לחיות בלי מים. מעולה? טוב, לא, אפשר לחיות בלי מים, אבל אפשר לחיות בלי מקור מים קרוב, כי אפשר להוביל את המים אקוודוקט. זאת אומרת, הרומאים לא צריכים הגנה, כי זה הפקס רומנה, האימפריה כולה מוגנת, ולא צריך לשבת ליד מקור מים, כי אפשר להביא את המים אלינו. מספיק לנו קרבה לדרך, ומספיק לנו קרבה לשדות חקלאים. אז לא לשאול את עצמנו למה הורדוס מקים את קיסר במקום שבו הוא הקים, כי אין שם שום מעיין, כי לא צריך, כי לא צריך. עכשיו נגיע לחצור. למה חצור נבנית דווקא כאן? אז נחזור עוד פעם לדברים. דרך, איזה דרך חשובה עוברת כאן? אז היום ממזרח לנו, בעבר ממערב לנו, עובר כביש 90, כביש הבקע. עכשיו תגידו לי, אבל יש פה גם צומת מחניים, וזה הכביש שהולך לכיוון סוריה. זה נכון, אבל הכביש הזה זוכה לחשיבות בעיקר הרבה יותר מאוחר, בתקופה הממלוכית, לפני 700 שנה, כשצפת היא הבירה של צפון הארץ, והם הולכים לדמשק, ואז מה שאנחנו קוראים היום כביש 91 הופך להיות מאוד חשוב. זה לא אומר שבעת העתיקה הוא היה כל כך חשוב, אבל יש לנו פה דרך אורך. מה קורה עם מים? איזה מעיין גדול נמצא כאן בעיר? יש מעיינות פה למטה, בנחל חצור. יש נביעות, יש מים כל השנה, רואים את זה לפי הפטל והארדוף, אבל זה מחוץ לעיר. אוקיי, אז בינתיים אנחנו עומדים על 75%. נראה בהמשך איך פתרו את בעיית המים גם בתקופה הכנענית וגם בתקופה הישראלית, בתקופת הברזל. מה קורה עם קרקעות חקלאיות? תגידו לי, הנה יופי של שדה. לא, אבל זה שטח העיר. אבל נכון, אנחנו נמצאים פה בעמק החולה, יש פה אזור חקלאי מצוין. והגנה, כבר אמרנו קודם, אנחנו יושבים על גבעה שבאופן טבעי היא גבעה גבוהה. מה גובה הגבעה הטבעית ומה השכבות הארכיאולוגיות שהצטברו מעליה? את זה אנחנו נראה כשנרד אל מערכת המים, כי אנחנו נראה בעין את גובה הסלע הטבעי, ואתם תראו שלמרות שיש כאן שכבות של, לא יודע, יש פה 4-5 מטר של הצטברות, עדיין פני הסלע פה הם מאוד גבוהים, ויחסית לסביבתנו הקרובה, לא סביבתנו הרחוקה, כן, הר אביתר הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה מאיתנו, אבל יחסית לסביבתנו הקרובה, אנחנו נמצאים במקום גבוה, וזה שהר אביתר יותר גבוה מאיתנו, זה בכלל לא משנה את העניין, כי אין אף קצין תצפית עם משקפת שיכול לעמוד שם למעלה לפני 4,000 שנה, ואין אף תותח שאפשר להציב שם למעלה לפני 4,000 שנה ולפגוע במי שנמצא כאן. ולכן אסור לקחת את מושגי המלחמה המודרנית עם הטווחים הרחוקים, עם אמצעי התצפית שיש היום, ולבחון את העת העתיקה. צריך לסכם מושגים של העת העתיקה. יכול להיות שמישהו ראה אבל לא מגיע בטווח ירי, ולכן זה לא משנה. אז חצור, אמרנו, יושבת במקום די טוב, לא 100%, אבל די טוב, ובאמצעים טכנולוגיים אנשיה יתגברו על המחסור. ועדיין זה לא מספיק. עדיין זה לא מספיק. מכיוון שכאשר אנחנו פותחים בספר יהושע, אנחנו נפתח אחר כך את הטקסט ונראה שבתיאור של כיבוש חצור בספר יהושע מופיע המשפט כי חצור היא לפנים ראש כל הממלכות האלה. התואר ראש כל הממלכות לא ניתן לאף עיר אחרת בארץ ישראל, לא ליריחו, לא לירושלים, לא לחברון, לא לשכם,
לא למגידו, רק לחצור. רק לחצור, למרות שהמלחמה מתוארת מאוד בקצרה, אבל יש פה חתיכת תיאור. לא במקרה זכתה חצור לשם הזה. ארכיאולוגית, אנחנו פורעים את השטר הזה כשאנחנו רואים את התל הארכיאולוגי הגדול ביותר בארץ ישראל, בסדרי גודל, זאת אומרת, אם נשווה לטילים גדולים אחרים, הם מגיעים ל-100-200, מקסימום 300 דונם, כאן אנחנו מדברים על 800 דונם, אז היא גם העיר באמת הגדולה ביותר. ועכשיו אני חוזר חזרה למה שאמרתי קודם, שבעצם העיר הזאת לא יושבת במקום הכי טוב בעולם. אז מה גרם לכך? זו שאלה טובה, וכאן קצרה ידינו מאושיע, במיוחד אנחנו הארכיאולוגים. צריך תמיד לזכור שבתוך כל המשוואה המסובכת הזאת שנקראת העת העתיקה, שהזכרתי ארבעה מרכיבים בתוכה, דרך מים, קרקע, הגנה, יש מרכיב אחד שהוא מרכיב לא יציב ולא צפוי ולא תמיד ניתן לשליטה, ועל מי אני מדבר? על האדם. על האדם. על האדם. אני לא מדבר על שינוי אקלים ומזג האוויר, אם ידעו לחזות על האדם. אני רגע אפתח סוגריים ואספר לכם סיפור. היום חוקרים משתמשים הרבה מאוד במערכת, בתוכנה שנקראת מערכת מידע גיאוגרפית, או GIS בלעז. וה-GIS, תוכנה שיודעת לעשות הרבה מאוד דברים, בין היתר יודעת לנתח את השטח ולומר איפה הכי כדאי ללכת, מה הדרך הנוחה ביותר. ועשו חוקרים מחקר בירדן, בעבר הירדן, כדי לאתר דרכים עתיקות, והמערכת הראתה להם איפה כדאי ללכת, והם הלכו בעקבות הדרך שאמורה להיות, והיא לא הייתה שם. אז הם שאלו את הבדואים הגרים בסביבה, למה אתם לא הולכים ככה, למה אתם הולכים מסביב? והם ענו להם, מה זה ברור, הוואדי הזה מקולל. הגיוני? בעיה, בעיה. כשאנחנו מתמודדים עם בני אדם, זה בעיה, זה גורם לא יציב ולא צפוי, והוא יכול לפעול בכל מיני צורות שהן לא רציונליות. לא, לא בלשון המתה, הוא באמת לא יציב. למה? כי הוא מכניס למערכת השיקולים שלו עוד כל מיני דברים שאנחנו לא תמיד יכולים להבין אותם. הוא לא רציונלי. איך אמר דן אריאלי? לא רציונלי ולא במקרה. האדם הוא יצור לפעמים בלתי צפוי. ולמה אני לוקח את זה לכאן? אני רוצה לומר שכשאנחנו מסתכלים על חצור, עלייתה ונפילתה של חצור, העיר הגדולה ביותר בארץ ישראל בתקופות מסוימות, וחרבה לחלוטין כבר 2500 שנה, ומעולם, לא, אולי חוץ מצפת בתקופות מסוימות למשך 300 שנה, שהייתה עיר מאוד משמעותית עבור ארץ ישראל כולה, לא צמחה באזור הזה, באזור, במרחב הזה, עיר שהייתה בירת הארץ, או העיר החשובה ביותר בארץ. לא הייתה. לא הייתה, אנחנו, זה פריפריה. למה זה ככה? אנחנו לא יודעים. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים לומר מה קרה כאן לפני 4,000 שנה שהוביל לצמיחה של חצור. האם היה כאן מלך מוצלח במיוחד? האם היו איזשהן נסיבות פוליטיות שאפשרו את הדבר הזה ולא אפשרו את זה אחר כך? זה כבר גולש מתחום הארכיאולוגיה אל תחום ההיסטוריוסופיה, ולי אין תשובה לדבר הזה, אבל כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של ארץ ישראל וגם על ההיסטוריה של העולם, אנחנו רואים שלפעמים ההיסטוריה מתנהגת בצורה כאוטית, בצורה בלתי צפויה. אני אזרוק עוד דוגמה אחרת לעניין הזה, אשתף אתכם בשאלה שיש לי ואין לי תשובה עליה. איך זה שיוון, אומה קטנה, גם היום, ארץ של 10 מיליון איש, כמו מדינת ישראל, לא ענקית בשטח שלה, לא ארץ עשירה מאוד במחצבים, ובכל זאת לפני 2500 שנה, יוון היא ליבת הקור הגרעיני של התרבות האנושית, משפיעה עלינו עד היום, וכשאתה מגיע היום ליוון, צל חיוור של הדבר הזה. זאת אומרת, יוון היום במושגים עולמיים היא מדינה לא חשובה, אפילו במושגים אירופאים היא מדינה לא חשובה, היא חשובה מתוקף העבר שלה, אבל היום, היום, לא, דווקא על מצרים אני חושב שזה לא דוגמה טובה, כי מצרים, ביוון האוכלוסייה לא השתנתה. לא, במצרים. במצרים גם, אני לא חושב שזה העניין, מצרים היא עדיין החשובה במדינות ערב. זאת אומרת, מצרים היא לא מדינה שולית. יוון היא מדינה שולית, איטליה היא לא מדינה שולית, רומא הייתה אימפריה חשובה, איטליה היא לא מדינה שולית. אני לא יודע להסביר
איך זה שיוון הייתה בעבר כל כך חשובה, והיום היא כל כך לא חשובה. יש משהו במרכיב האנושי שהוא בלתי צפוי, ואני חושב שאת הדבר הזה צריך לזכור כשאנחנו מדברים היום על חצור. אנחנו לא מבינים הכל. אנחנו לא מבינים הכל. חסרים לנו כמה נתונים במשוואה הזאת, ואנחנו ננסה בסיור הזה לבחון את התוצאות, מה יצא בסוף. יש כמה משתנים, יש כמה נעלמים בתוך המשוואה הזאת, אבל את התוצאות של הסגסוג הגדול של חצור בעת העתיקה, את זה אנחנו נראה, את זה אנחנו נראה בעין. טוב, אז זאת הייתה הקדמה. וגררתי אתכם עד לכאן גם כי אפשר לשבת פה בנוחות וגם כי בכל זאת אני רוצה להעיף מבט על מה שנמצא פה למטה, משהו שלא מסתכלים אף פעם, אז להכיר גם את האזור הזה. בואו נתקרב טיפה. נדבר אחר כך על תולדות החפירות בחצור. מי שחפר את חצור בשנות ה-50, מיגאל ידין, נתן לשטחי החפירה את האותיות העבריות. וזה בניגוד למקובל היום וגם בזמנו. אתם כולכם מכירים את שטח G בירושלים, אז כאן אין שטח G, יש שטח ג' ואין שטח A, יש שטח א', ואין שטח T, יש שטח ט'. ופה מתחתנו נמצא שטח ז'. הפינה של חצור הישראלית, לא בראשיתה אלא בהמשכה, זאת אומרת, חצור הישראלית מתחילה מהאזור המערבי יותר, אבל לקראת סוף התקופה הישראלית, סוף תקופת המקרא, חצור מסתרעת מהמגדל המערבי שנגיע אליו אחר כך ועד לכאן, ואנחנו צופים על הפינה הצפון מזרחית של העיר. מה אנחנו יכולים לראות כאן? קודם כל אנחנו רואים איך שנראה, קודם כל אנחנו בעיר העליונה, אני מדבר כרגע רק על העיר העליונה, קודם כל אנחנו רואים איך נראה אתר ארכיאולוגי, הוא בעיקר אתר מקראי, שנים אחרי שהוא נחפר, רואים בדלי קירות, ולך תבין מה אתה רואה. ולכן כל כך טוב שבאזורים אחרים פה עשו שחזור, הרימו את הקירות, כדי שאפשר יהיה להבין. אז זה ככה לתת לנו המחשה. מה בכל זאת רואים כאן? אנחנו רואים, רחוק יותר מאיתנו, אנחנו רואים קיר שהולך כאילו מימין לשמאל, ואז הוא מתעכל, ובעצם יש פה פינה. יש פה פינה. הפינה הזאת היא פינת העיר, החומה של המאה השישית, לא שישית, סליחה, תשיעית ושמינית לפני הספירה. תשיעית ושמינית לפני הספירה. מה שקצת קשה לראות מהזווית שבה אנחנו עומדים, אבל כן, אתם יכולים לראות שמעבר לקו העווה של הקיר יש עוד קצת שרידים של, תיקון. רגע, לא. הפינה של החומה נמצאת פה מאחוריי, מי שעומד כאן קשה לו לראות את זה, מי שעומד כאן יכול לראות. יש פה פינה של חומה. אבל כל מה שאנחנו רואים למטה זה המעבר. זאת אומרת, במאה התשיעית לפני הספירה נבנית חומה שמגיעה עד 3 מטר מאחוריי. במאה השמינית לפני הספירה מרחיבים ובונים פה עוד מה שנקרא בפי החוקרים בסטיון. זאת אומרת, איזה סוג של ביצור שחורג מקו החומה, וממש ממש ערב המצור האשורי של כיבוש חצור 732 לפני הספירה, שנחזור אליו אחר כך בצורה יותר מסודרת, גם סותמים שם איזשהו פתח שהיה, אז מצאו ממש את הרגעים האחרונים. למה עושים את הדברים האלה? למה יוצאים מקו החומה? זה כדי לאפשר זוויות ירי. זאת אומרת, כשאתה נמצא על קיר ישר, ואתה רוצה לראות את מי שנמצא מתחתיך, אתה צריך להוציא את הראש, ואז אתה יכול להיפגע. אבל אם אתה עושה איזה ביצור שבולט, אתה יכול מתוכו להסתכל הצידה ולראות. ולכן יש מקום לעשות עוד כל מיני תוספות לקראת איום הממשמש ובא. אז השטח הזה נקרא שטח זין. מה שאנחנו רואים כאן זה בעיקר שרידים מתקופת הברזל, מסוף תקופת הברזל. אפשר לומר שאנחנו בסיור שלנו עכשיו אולי קצת הולכים אחורה, זאת אומרת כמו בחפירה ארכיאולוגית, אנחנו מגרדים מלמעלה למטה, אנחנו מכאן נלך לתקופות קדומות יותר, נראה אותן ואחר כך נטפס שוב במהלך התקופות. זהו, ניקח עכשיו את הדברים וניגש דיברנו, ליד העץ שרנו על המיקום של חצור, ועכשיו
ננסה רגע להגיד כמה מילים על הזיהוי ובכלל על החוקרים. מי שהיה איתי בסיור בטבריה יודע שהדרכה באתר ארכיאולוגי אפשר לפתוח בשתי צורות. כמו ערך באנציקלופדיה לחפירות. או בתולדות האתר, מה אנחנו יודעים עליו מבחינה היסטורית, או בתולדות המחקר, מי מצא, מי גילה, מי וכו' וכו'. ואחר כך מתארים מה מצאו. אז אני אתחיל עם תולדות המחקר. חצור מוכרת, מוכרת מ... בעיקר מהמקרא, אבל מרגע שהתחילו להתגלות האתרים חשובים במסופוטמיה, בעיקר מרי, שאני אזכיר אותה, אחזור אליה אחר כך, אז היא גם מוכרת לנו ממקורות חיצוניים, ומכתבי אל אמר ודברים כאלה, זאת אומרת חצור מוכרת מהמקורות ההיסטוריים. השאלה איפה זה אותה, איכן היא אותה חצור? איך אנחנו מזהים אתרים בארץ ישראל? אז כבר חוקר יהודי בשם אשטורי הפרחי, במאה ה-14 לספירה, הבחן את התופעה הייחודית לארץ ישראל, והיא השתמרות השמות. השתמרות השמות. הערבים היושבים בארץ שומרים על אותם שמות עבריים קדומים, והעבריים הקדומים בארץ שומרים על השמות הכנעניים. זאת אומרת, יש תופעה שהיא תופעה מדהימה פה בארץ ישראל, והיא גם די ייחודית לארץ ישראל, תכף אני אסביר למה. והתופעה היא שגם אם האוכלוסייה משתנה, השם נשמר. ואני רגע אמחיש את זה בצורה קצת קיצונית ופוליטית, בסדר? ב-1948 הייתה פה מלחמה. במלחמה ניצחו היהודים את הערבים, ואז היהודים עשו מאמץ מאוד גדול לייהד את הארץ, כולל את שמותיה. ישבה ועדה מיוחדת וקבעה ששכונת קטמון בירושלים מעטה לא ייקרא שמך עוד קטמון, כי אם גונן, גונן. ותלביה, תלביה זה קוממיות, ובקה זה גאולים, בקה זה גאולים, וצומת מסמיה זה צומת ראם, וצומת קסטינה זה צומת מלאכי. ומאז כולנו באדיקות סוחרים דירה בקטמון, עולים על אוטובוס בקסטינה ותופסים טרמפ במסמיה. למרות, ועכשיו אני מדבר פוליטיקה, למרות שיכול, אפשר לומר שיש לנו אינטרס פוליטי להשכיח את השמות הערבים, ואנחנו שומרים עליהם באדיקות. למה זה ככה? זה סליחה, אבל זה כבר חורג מתחום הארכיאולוגיה והולך אל תחום הפסיכולוגיה, ולא פסיכולוגיה של אנשים שמתו מזמן, שבזה אני יודע שהוא קצת מבין, אלא פסיכולוגיה של אנשים שחיים היום, לא יודע להסביר. לא יודע להסביר. יש לך הסבר? את פסיכולוגית? שאלה. אוקיי. גם הערבים שמרו על השמות הקודמים. נכון, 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 נכון. לכן אני אומר, זו תופעה אנושית, שאנשים, למרות שהם כבשו את המקום, ויש להם אינטרס להנכיח את עצמם, הם שומרים באדיקות על השמות הקדומים. התופעה הזאת נכונה לנו היום עם מסמיה וקסטינה. התופעה הזאת נכונה אל הערבים ששמרו על השמות גבעון, מירון, וכולי וכולי, על שמות העבריים, והתופעה הזאת נכונה גם לעבריים הקדומים ששמרו על השמות הכנעניים. בית ענת או בית שמש זה לא בדיוק שמות יהודיים. בית זה אומר שהיה פה איזשהו מקדש. למי? לאלה ענת או לאל השמש. זה לא בדיוק מתכנס למונותאיזם היהודי, אבל שומרים על השמות. אני חושב שזה דבר נפלא. לשם יש כוח, יש לו חיים משל עצמו. זה מסלול אחר. זה מסלול מקביל. מה זה? זה קיסר רומאי. צריך להתחשב של ירושלים. לא, הנה, זאת ההוכחה. זאת ההוכחה. הנה, זה בדיוק הדבר. כאשר בתקופה ההלניסטית משנים את השם של בית שאן לסקיטופוליס, ושל אקו לפטולמייס, ואדריאנוס משנה את השם של ירושלים לאיליה קפיטולינה, שום דבר לא נשאר. שום דבר מזה לא נשאר. 1,000 שנים בית שאן נקראת סקיטופוליס, ואחרי 1,000 שנים, כשמפסיקים לדבר יוונית, השם היווני נעלם, והשם הכנעני הקדום, בית שאן, צץ ועולה על פני השטח. עכשיו, הוא לא צץ מהארכיון, לא מישהו הלך וגילה את השם הזה. זה אומר שזה חי כל הזמן מתחת לפני השטח. זה אומר שאנשים שמרו על זה. לכו לטקסטים הרשמיים, ההלניסטים, הרומיים, הביזנטים, אין שם בית שאן. אז כנראה
כיכר מלכי ישראל נשאר כיכר מלכי ישראל. עובדה שאנחנו היום, כמה שנים, 30 כמעט 30 שנה אחרי, ואנחנו עדיין זוכרים שבעצם כיכר רבין הייתה פעם כיכר מלכי ישראל, ואנחנו כנראה נמשיך ונזכיר את זה כל הזמן, שזה כיכר רבין, אבל כן, יש כוח, יש כוח לדברים האלה, אבל זה לא עובד בחצור. השם הקדום של חצור לא ישתמר, זה לא חסר חדר או מה שזה לא יהיה, לא ישתמר, התל נקרא תל אל קדח, או תל אל וקץ, משהו כזה. במרכז הגולן אין שימור שמור. אז אנחנו כרגע לא בגולן, לכן לא נעסוק, אתה צודק, אבל לא ניכנס כרגע להסביר למה השם לא ישתמר, לא ישתמר. זאת אומרת, העיקרון שגילה אותו כבר השטורי הפרחי במאה ה-14, אחר כך שכחו אותו, ובשנות ה-30 של המאה ה-19 חוזר לכאן החוקר הידוע אדוארד רובינסון, ומבחין בתופעה הזאת, ובעצם שם אותה חזרה לשולחן, ומאז כולנו הולכים בעקבותיו. התופעה הזאת במקרה של חצור לא יכולה לעזור. אגב, למה זה קורה בארץ ישראל ולא בארצות שכנות? מסיבה מאוד פשוטה, והיא קשורה למה שדיברנו קודם. אנחנו ארץ קטנה ושכונה, ולכן אנשים יושבים שוב ושוב ליד באותם מקומות, ליד אותם מקורות מים. כשאתה יושב ליד נהר גדול, זה לא באמת משנה אם אתה יושב כאן או בעוד קילומטר במורד הנהר או במעלה הנהר. כשאתה יושב ליד מעיין קטן, אם לא תשב ליד המעיין, לא יהיה לך מים. ולכן חוזרים כל הזמן לשבת באותם מקומות, וככה השמות משתמרים. אבל השם של חצור לא השתמר. וכבר ב-1875, חוקר בשם פורטר, מסתובב כאן באזור, הוא רואה את הגבעה הזאת, הוא מבין שזו לא גבעה טבעית, אלא תל ארכיאולוגי, והוא מציע לזהות כאן את חצור, אבל הוא קצת הקדים את זמנו, הזיהוי הזה השתכח. ב-1926, חוזר ארכיאולוג בריטי בשם גרסטנג, הוא היה ראש מחלקת העתיקות המנדטורית, הוא חוזר לכאן, הוא מזהה מחדש את המקום, הוא מבצע כאן חפירה, איפשהו בנקודה ההיא, אנחנו אחר כך נתייחס לדברים שהוא חפר, והוא מזהה מחדש את חצור, ומאז הזיהוי הזה מקובל, וחוקרים שבאו אחר כך איששו את העניין. על פי מה הוא זיהה? ראו משהו? בדיוק, הרמתי להנחתה. איך אנחנו מזהים? יש לנו שלושה קריטריונים שמאפשרים לנו לזהות בין אתר קדום בין אתר קדום המוכר במקורות לבין אתר בשטח. אם תרצו, השילוש הקדוש. שימור השם, הקשר גיאוגרפי וממצא ארכיאולוגי תואם. שימור השם, אם אני מגיע למקום שנקרא אלג'יב, אני אומר, אלג'יב זה גבעון, או נבוריה זה נבורטיין. אוקיי, אז הדמיון של השם עוזר לי. זאת נקודה ראשונה. נקודה השנייה זה הקשר גיאוגרפי. למשל, אם אני מחפש את עזה, לא, ניקח את חברון, כי עזה השם שלה ישתמר. ניקח את חברון. בערבית לא קוראים לחברון חברון, קוראים לה אל חליל. חליל ידיד, ידיד האל, כן? עירו של ידיד האל, אברהם הוא ידיד האל. אז השם חברון, נניח צורך העניין, לא ישתמר. או השם שכם. לא ישתמר, כי הערבים קוראים לשכם נבלוס. איך אני יודע ששכם המוזכרת במקורות העת הקדומה, מקרא, מקורות אחרים, זו נבלוס של היום? איך אני יודע שאל חליל זו חברון? אני רואה את התיאורים ואנשים מגיעים מדרום לצפון, הם מגיעים לחברון ואחר כך הם מגיעים לשכם, נניח לצורך העניין, או ההזכור של הר עיבל והר גריזים שנמצאים דרך מבוא השמש, מול שכם אצל אלוני מורה, אז כל הדברים האלה ביחד לוקחים אותי לאזור מסוים ולא לוקחים אותי לגליל. אז יש איזשהו הקשר גיאוגרפי, המקורות עוזרים לי לחפש את המקום באזור, במרחב מסוים. וממצא ארכיאולוגי. זאת אומרת, אני צריך להוכיח, אם אני רוצה לטעון שהמקום הזה זה חצור, וחצור מוזכרת בתקופת הברונזה ובתקופת הברזל, כנענית וישראלית, אני צריך להוכיח שיש כאן ממצאים תואמים לתקופות האלה. ואת זה אפשר לדעת או דרך סקר ארכיאולוגי, לאסוף חרסים מהרצפה, או דרך חפירה ארכיאולוגית. משלושת הקריטריונים האלה, הפחות חשוב זה השתמרות השם. זאת אומרת, עליו אני יכול לוותר. אני לא יכול לוותר על הקשר גיאוגרפי, אני לא יכול לבוא ולטעון שזאת שכם, כי אין קשר למרחב ששכם מוזכרת בו. אני לא יכול לטעון שזוהי קיסריה של הורדוס, כי אין פה, לא רק אם היא ליד הים, נמלא פה מים, בסדר? יהיה פה, נסדר את הים, בסדר? אוקיי? ממצאים. כי אין ממצאים, כי אין פה שרידים מהתקופה הרומית.
אבל אני יכול להסתדר ולטעון שזוהי חצור של תקופת המקרא, למרות שהשם חצור לא השתמר. על זה אני יכול, על זה אני יכול לוותר. אז פורטר היה הראשון שהציע, גרסטנג הציע שנית, והצעתו נזכרה והזיהוי נזקף לזכותו, והוא גם הראשון שחפר באתר. אבל החפירה המשמעותית ביותר בתולדותיה של חצור, עד היום אני חושב, הייתה חפירתו של יגאל ידין. המבוגרים בינינו מכירים את הטרילוגיה הנפלאה של ידין על חפירותיו בארץ. מצדה, החיפושים אחר בר כוכבה וחצור. מבין השלושה, הספר הזה יצא אחרון. הוא יצא כבר ב-73 אני חושב, אני לא זוכר אם אחרי המלחמה או לפניה, אבל יוצא ב-73, 20 שנה אחרי החפירה עצמה. הוא גם קצת פחות מוכר מבין השלושה, אבל ספר, כדרכו של ידין, ספר נפלא, ספר שמצליח לאחוז את החבל משני קצותיו, גם לספר לנו סיפור, גם לתת לנו דוח מדעי, וגם לספר לנו סיפור מעניין. מצטטים בשמו של הפרופסור אליעזר ליפה סוכניק, אבא של יגאל ידין ושל השחקן יוסי ידין, שהוא אמר פעם, יש לי, היו שלושה בנים, בן אחד מתי נהרג במלחמת העצמאות, כנראה שאת המשפט הזה הוא אמר, כלומר יש לי שני בנים, אחד שחקן ואחד עובד באבימה, או בקאמר, לא זוכר מה. אני לא הכרתי את ידין, אבל במכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית, יש, או אולי היה פעם, למרצים מין במה קטנה כזאת, כדי שהמרצה יהיה טיפה יותר גבוה ואפשר יהיה לראות אותו. ומספרים שידין היה עושה לסטודנט מתרגיל, הוא היה עושה את עצמו כאילו הוא נופל וכולם היו נבלים. הוא היה באמת כנראה מרצה בחסד, ולא יודע, לא שמעתי, אבל סופר בחסד בלי ספק. אני אומר בסוגריים, לצערי זה חסר לנו היום. חסר לנו היום, הטקסטים הארכיאולוגיים המתפרסמים בימינו הם רובם מאוד יבשים. גם באנגלית. כן, גם באנגלית. הם רובם טקסטים מאוד יבשים, זו תחושה שאתה קורא מאמר מדעי, גם אם זה יוצא בספרות מדע פופולרית, לצערי הרב. לצערי הרב, אני חושב שזה יאמר לגנותנו ארכיאולוגים. יש הרבה מאוד ארכיאולוגים שיודעים לדבר מאוד מעניין ולספר את הסיפור, אבל זה לא יורד לרמת הכתיבה. אני לא מדבר על כתבה בטבע וארץ או דברים כאלה, אלא שזה משהו שבסדר, קוראים ונעלם, אלא ספר ממש, ספר שישב על המדף, ושיהיה כתוב בצורה שיהיה גם מעניין לקרוא. אדם זרטל, זה כבר לא רוחה, ידע לקרוא. נכון, אבל הספרים של אדם זרטל קצת, הם הרבה מאוד סיפור, זה לא כל כך בסגנון של ידין. ידין איכשהו הצליח למצוא איזה מיצוע, הלוואי, זה אתגר לנו. זה אתגר לנו, הארכיאולוגים, ואני מזמין אתכם להפעיל את הלחץ שלכם לארכיאולוגים אחרים. מה זה? כמה ידין יצאו כבר מתוך העם היהודי בעת החדשה? כן, אבל אני חושב שלספר סיפור, יש עוד, למשל, יש ספר של חוקר בשם דוד אלגביש, על החפירות בשקמונה בחיפה, הוא גם כתב ככה. ספר מעניין, מעניין לקרוא אותו, ספר דק שמספר סיפור, חפירה ארכיאולוגית של איזשהו מקום, הוא עושה את זה בצורה מעניינת. אבל אף אחד באמת לא עשה את זה כמו ידין. ולמה ידין, מגיע לכאן? אז יגאל ידין, למי שלא יודע, חוץ מזה שהוא המקרה היחיד בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, של בן של ארכיאולוג שנהיה ארכיאולוג. אני יודע מה הילדים שלי לא יהיו. אני יודע מה הם לא יהיו. הם לא יהיו ארכיאולוגים. זה גם כן. גם אמא שלהם. או איך הבן שלי אמר לי פעם, אבא, זה שאתה ארכיאולוג, אנחנו לא אשמים. אז בוא אני אגיד לך מניסיון אישי שלנו, שגם לנו הבן שלנו אמר את זה, והתהפך לחלוטין, והיום הוא קופי שלנו. אבל מה? לא, אז אני אומר, לא, חברים, אני לא מדבר, זה לא עניינים של רגש, זה עניין של סטטיסטיקה, בסדר? מהנדס בן מהנדס יש, ובנקאי בן בנקאי, ועורך דין בן עורך דין, ורב בן רב, ארכיאולוג בן ארכיאולוג, אין. אמרת מזר? לא. עמי מזר הוא אחיין של בנימין מזר, ואלת מזר היא נכדה של בנימין מזר. זה לא עובר, זה קופץ, זה כמו גן ג'ינג'י, זה קופץ דור. אז ידין זה הדוגמה היחידה של ארכיאולוג בן ארכיאולוג. חוץ מזה שידין חייבים לומר כמה מילים על האיש, כנראה היה
הרמטכ"ל הטוב ביותר מבין הארכיאולוגים, והארכיאולוג הטוב ביותר מבין הרמטכ"לים, ואל תגידו לי משה דיין, כי הוא לא היה ארכיאולוג, הוא היה סתם שודד עתיקות. וידין, בגיל די צעיר, נכנס להגנה כמקובל באותם שנים, הוא נולד ב-1917 בירושלים, בגיל 15 כבר מצטרף להגנה. ידין, איש מאוד מעניין, מבין כל גיבורי מלחמת העצמאות, אי אפשר לשים אותו בשורה הראשונה, הוא לא היה סכין בין השיניים. הוא היה איש תכנון מעולה, הוא היה איש של מאחורי הקלעים, גם כמפקד בהגנה לא עשה איזה פעולות חשובות, אבל הוא היה מפקד של קורסים, ואחרי שהוא ב-1947, בן גוריון קורא לו ואומר לו בוא, הוא בעצם המוח של מלחמת העצמאות, קצין המבצעים של הצבא, רמטכ"ל בפועל, כי דורי, חלק גדול מהשנה הראשונה של המלחמה, היה חולה, וידין בעצם איש אמונו של בן גוריון, הוא בחור צעיר, הוא בן 30, היום לבחור בן 30 בצהל נותנים להיות מגד, הוא בעצם סוג של רמטכ"ל, ואחרי שהמלחמה מסתיימת, הוא גם הופך להיות רמטכ"ל באופן רשמי, ובונה את הצבא אחרי המלחמה, ועקב כל מיני חילוקי דעות עם בן גוריון, הוא משתחרר, עוזב את הצבא וחוזר חזרה לארכיאולוגיה. לפני המלחמה הוא עוד הספיק לעשות תואר שני, עכשיו הוא הולך לעשות דוקטורט, הוא נוסע לאוניברסיטת לונדון, יושב שם ועושה דוקטורט, על הדוקטורט הזה הוא גם קיבל את פרס ישראל, עשה דוקטורט על מגילת המלחמה ממגילות ים המלח, שאני מזכיר לכם, אבא שלו קנה חלק מהמגילות ב-47, הוא משלים את רכישת המגילות ב-54, על זה הוא גם עושה את הדוקטורט שלו, וב-1955 הוא חוזר לארץ, כבר עם תואר דוקטור בארכיאולוגיה, והוא מחליט שצריך לארגן חפירה ארכיאולוגית ישראלית כמו החפירות הגדולות שהיו כאן בתקופת המנדט הבריטי. החפירות הגדולות של תל מגידו ותל לחיש, חפירות שנמשכו חודשים ופרויקטים של עשרות עובדים, לא איזה חפירה קטנה כזאת של כמה חבר'ה שחופרים איזה ריבוע. והוא בוחר בחצור. הוא בוחר בתל חצור, מכיוון שתל מגידו כבר נחפר, ותל גזר כבר נחפר, ותל לחיש כבר נחפר, והוא מחליט שחצור, ראש כל הממלכות האלה, בוא נלך ונפרע את השטר, בוא נלך ונחפש את הממצאים בשטח. והחפירה שהוא מנהל כאן בין השנים 55 ל-58, כל שנה שלושה חודשים, חתיכת פרויקט, ועוד עונה אחת ב-68, החפירה הזאת היא בית הספר היסודי של הארכיאולוגיה הארץ ישראלית. כל השמות הגדולים של הדור האחרון התחילו כאן כמנהלי, כסטודנטים ומנהלי שטחים. אמנון בנטור, לימים חתן פרס ישראל, שגם חזר וחפר פה, ועמי מזר, חתן פרס ישראל, וטרודה דוטן, ורוטה מירן, קלר אפשטיין, אמנואל דונייבסקי, קצת גדעון פרסטר, יגאל שילה, יוחנן אהרוני, בר פלוגתא הגדול של ידין, הם כולם מתחילים כאן תחת שרביטו של ידין. השנים הם שנותיה הראשונות של המדינה, קרוב לכאן ישנה עיירת עולים חדשה, חצור הגלילית, המדינה נותנת תקציב בתור עבודות דחק, יש להם פה 200, חלק מהעונות 200 פועלים, בקיצור אפשר לנהל כאן 15 שטחים במקביל, ולעשות חפירה מאוד, מאוד גדולה, ועל כל הדבר הזה באמת מנצח ידין. אז ידין כאמור חפר כאן, זאת חפירתו הגדולה בשנות ה-50, בשנות ה-60 חפירתו הגדולה זה במצדה, זה פרויקט של שתי עונות חפירה, כל אחת חצי שנה, אגב במצדה ידין ממציא את ההמצאה הכל כך ישראלית, הוא פונה אל אנשים בכל רחבי העולם ואומר להם כך, אתם תבואו על חשבונכם, תשלמו על שהייתכם, תעבדו בשמש, לא תצאו לחופשה בסוף השבוע, ובתמורה לכל זה אתם גם תעבדו קשה. ומאז ככה עובדת הארכיאולוגיה הישראלית, באים מתנדבים מחול, משלמים את עלות שהייתם, והם חופרים. אני זוכר בתור סטודנט חפרנו כאן והסתכלנו על המתנדבים מחוץ לארץ ואמרנו, פריירים. אבל במחשבה שנייה אמרנו אצלנו, רגע, אם לי היו אומרים, אתה תבוא על חשבונך ותממן שיידך ובתמורה נתן לך לחפור איזה אתר חשוב בינלאומי ב, לא יודע, עיראק או לא יודע איפה, אני לא בטוח שאני לא הייתי עושה את זה. לחובבי מקרא באירופה ובארצות הברית, אין הרבה מקומות באירופה ובארצות הברית שבו הם יכולים לחפור אתר מתקופת המקרא. אולי יותר, אין בכלל. מה שמוטי אביאם אומר, הם מביאים
להם יש כסף, אין להם אתרים. לנו יש אתרים ואין לנו כסף. אז מביא אותם לפה ונגמר הסיפור. אבל אני חושב שזה יותר מכסף. יותר מכסף והיעדר אתרים, זה הרצון להתחבר אל השורשים. הרצון להתחבר אל השורשים, זה גם השורשים שלהם. והם מגיעים לכאן וחופרים כאן. ידי ניהל פה שלוש עונות חפירה. ב-1990, ב-1968 הוא חזר לכאן לעונה נוספת כדי לברר איזשהו משהו, פתח את האזור הזה, שתכף נגיד עליו כמה מילים, וב-1990 חוזר לפה ממשיכו ותלמידו, אמנון בנטור. ידי נפטר ב-1984, בסך הכל בן 67, אז זה אולי היה נחשב למבוגר, היום זה בטח לא סיבה למות. ידין היה ארכיאולוג מאוד שונה בנוף הארץ ישראלי, כי הוא התעסק גם עם התקופות הקדומות וגם עם התקופות הקלאסיות. היום זה לא עובד ככה, גם אז לא כך עבד ככה, אבל היום בוודאי שלא. ולידין קמו שני יורשים, שני תלמידיו הבכירים, אמנון בנטור שקיבל את הצד המקראי והמשיך את החפירה כאן, וגדעון פרסטר שהיה עוזר שלו במצדה, הוא בעצם היה ארכיאולוג קלאסיקה, נפטר לפני כמה זמן. אמנון בנטור עדיין חוקר פעיל. וב-1990 אמנון בנטור חוזר לפה כדי לברר מחדש כמה עניינים, והוא מנהל כאן חפירה במשך 32 שנה, למעט פעם או פעמיים בקורונה שלא הייתה חפירה, אבל ברצף זאת החפירה הפעילה אולי הממושכת ביותר במדינת ישראל היום. לאורך השנים יצאו מפה הרבה דוקטורים, אנשים שעבדו עם אמנון סטודנטים, ואחר כך כסטודנטים לתארים מתקדמים, MA ודוקטורט כמנהלי שטחים, ואחר כך כעוזרים שלו ושותפים שלו, היום זאת שלומית בחר, לפניה זאת הייתה שרון צוקרמן, שנפטרה מסרטן, והיא הייתה בעצם היורשת של בנטור, ונפטרה אובדן גדול לארכיאולוגיה הישראלית, אני אומר את זה כמי שלמד אצלה, לא מסכים כל התיאוריות שלה, אבל מרצה מצוינת וארכיאולוגית מצוינת, והרבה מאוד, חניון גבעתי למשל, החפירה הגדולה חניון גבעתי, דורון בן עמי התחיל כאן, כעוזר של אמנון בנטור, ועוד רבים אחרים, אז באמת חפירה חשובה גם במושגים שלנו היום. החפירה מתקיימת כל שנה בחודש יולי, חם פה, מתחילים מוקדם, מזיעים הרבה, אבל מתקדמים. יופי, בנקודה הזאת שבה אנחנו יושבים, מה אנחנו יכולים לראות? אז אנחנו מסתכלים דרומה, אנחנו מסתכלים דרומה, ואנחנו רואים יפה, צפונה, סליחה, צפונה, ואנחנו, אתם מסתכלים צפונה, אני לא מורה ואין לי עיניים בגב, אז אני לא יכול להסתכל צפונה, אז אני מסתכל דרומה. אז אתם מסתכלים צפונה לכיוון העיר התחתית, והסיבה שאתם רואים כל כך טוב את העיר התחתית היא מכיוון שחלק ממה שמסתיר לכם את הראייה לא קיים, יש פה שטח חפירה. השטח הזה נקרא שטח מם. למה מם? כי מי שניהלה את השטח כשפתחו אותו ב-1968, הייתה מלכה, היום קוראים לה הרשקוביץ, אז קראו לה מלכה בטייבסקי או משהו כזה, היא גם כבר, היא כבר חוקרת, היא כבר לא פעילה במחקר, הייתה קרמיקאית, חוקרת חשובה, גם אישה מאוד נחמדה, יצאה ללמוד אצלה, היא ניהלה את השטח, אז קראו לה השטח של מלכה. וכדרכם של כל המקומות בחצור, התחילו קודם כל מלגלות את השכבות המאוחרות, זאת אומרת השכבות של תקופת המקרא, תקופה הישראלית, וזה מה שרואים פה בצד שמאל, רואים מספר עמודים רבועים כאלה, זה שייך לתקופות המאוחרות, אבל מה שיותר חשוב זה מה שרואים למטה, מה שרואים למטה זה את הקירות שמכוסים ביריעות שחורות, ומאחורי הקירות האלה רואים משטח מרוצף בחלוקי נחל, ומה שלא רואים, ובגלל זה אנחנו ניגש רגע לשם, זה את הרחבה המרוצפת בבזלת. אז בואו נקום. המדרגות בזלת בצד שמאל. נעבור טיפה צפונה. רואים? הרחבה המרוצפת חלוקי גיר, חלוקי נחל. ומהנקודה שבה אני עומד, לא רואים, אבל קצת שמאלה וימינה, אפשר לראות פה רחבה מרוצפת בבזלת. ולפניה יש ריבוע, מין במה קטנה, ומי שעיניו חדות אולי יוכל לראות גם את השקעים שעל הבמה הזאת. אז תנסו קצת לזוז שמאלה וימינה. את הקירות שמכוסים ביריעות שחורות, זה אתם יכולים לראות בקלות. ואתם רואים פה גם כל מיני קירות אבן. למה הקירות האלה מכוסים? אז זה אנחנו נסביר מיד. ומה זה המדרגות האלה, ומה זה המשטח המרוצף שם למטה,
נסביר מיד. אז אנחנו מסתכלים על שטח מם כמו שהוא נראה אחרי 30 שנות חפירה. רוב השנים מי שניהלה את החפירה כאן בשטח הזה הייתה שרון צוקרמן, לימים דוקטור שרון צוקרמן, היום כבר דוקטור שרון צוקרמן זיכרונה לברכה, התחילה פה עוד כמסטרנטית לדעתי ודוקטורנטית. ולמה היא חפרה כאן? כי זאת שאלה שצריך תמיד לשאול את עצמנו. ארכיאולוגיה לא עובדת בצורה אקראית, שאתה סתם חופר ומה שתמצא תמצא. אתה תמיד מתחיל משאלה מסוימת. אתה מחפש משהו מסוים. מה מחפשים כאן? התשובה היא שכאן מחפשים את המעבר, את הקשר. את הקשר בין מה למה? את הקשר בין העיר התחתונה, כל השדה הגדול שאנחנו רואים מולנו, לעיר העליונה שבה אנחנו נמצאים. את החיבור, את החיבור. וכשאמנון מסתכל על השטח, הוא אומר, נראה לי מתאים, אנחנו נבין את זה יותר טוב כשניגש אחר כך לשם ונוכל להסתכל למטה אל הוואדי הזה שמתחתנו, אנחנו נראה שכאן יש נקודה שיחסית קל לעבור מהעיר התחתונה אל העיר העליונה, ולכן הוא מחפש את המעבר, כמו שידין מחפש את השערים של העיר ומוצא שרידים של אחד איפה שעובר היום הכביש, ושרידים של אחר שם בהמשך, במקומות שמשהו בטופוגרפיה היה שונה, וזה נתן איזשהו רמז, כדאי לבדוק כאן. אז חופרים כאן, ומה מגלים? מגלים שכשמישהו עולה מהעיר התחתונה לעיר העליונה, הוא מגיע לרחבה שמרוצפת בבזלת, ולמי ששאלה אותי קודם, רגע, האם זה מקורי? אז התשובה היא כן. כל מה שאנחנו רואים כאן, מקורי. אין פה עבודות שחזור, רק שימור. רק שימור. אני מתנצל, אבל התשובה היא כן. מלא שככה גילו, ככה גם הניחו את זה לפני, חברים, אנחנו מדברים על תקופת הברונזה המאוחרת, אנחנו מדברים על 1500 לפני הספירה, וזה עדיין עומד ככה. אז הוא, רגע, לפני המדרגות, אז זה מתחיל קודם ברחבה המרוצפת, וליד הרחבה המרוצפת יש במה קטנה, במה קטנה גם היא עשויה מבזלת, ובה ארבעה שקעים קטנים. ארבעת השקעים האלה הם כנראה רגליים של כיסא שעליו ישב השופט, המלך, גובה. אולי פסל של האל, לא בדיוק ברור. כל התשובות אפשריות. ובשנים האחרונות, זה תגלית כבר מלפני הרבה מאוד שנים, בשנים האחרונות התגלה גרם המדרגות שאתם רואים שם בצד ימין. גרם המדרגות הזה מעלה, זאת אומרת, כנראה שהעלייה למעלה לא הייתה בצורה של ישר דרומה, אלא פנייה מערבה ועלייה דרך שם, ומתחת ל... מתחת לבד הגיאוטכני, הבד האפור הזה שמונח שם, נמצאים חלקים נוספים שקשורים למערכת המדרגות שהתגלו בעונה האחרונה, וזה עוד צריך לעבור פעולות של שימור, אז לפני שיחשפו את זה לפגעי מזג האוויר, צריך עוד לטפל בזה. אנחנו רואים כאן בעצם את המעבר בין שתי הערים, מעבר, הממצאים שיש לנו שם למטה הם מתקופת הברונזה המאוחרת, בתקופה שבה אנשים גרים גם למעלה וגם למטה, ולכן חייבים את המעבר הזה. בהמשך, כשהעיר תצטמצם רק לחלק הגבוה, לא יצטרכו את המעבר הזה כי אין אף אחד שם למטה, אז ממילא כל האזור הזה מכוסה, מתכסה במפולות ושפחי אפר וקבור, וזה גם מה שמאפשר את ההשתמרות הכל כך טובה של המדרגות, ולא רק של המדרגות, אתם רואים את הקירות המכוסים ביריעות שחורות, הקירות האלה הם קירות של לבני בוץ. ואם הם לא יהיו מכוסים, הם פשוט יהרסו עם הזמן, ולכן הם מכוסים. אני אדבר על לבנת הבוץ כשנגיע אחר כך ונראה את הדברים האלה בעין, בארמון הטקסי. שם נראה לבני בוץ, אז נדבר עליהם. מה התרחש ההפרדה הזאת שמתרכזים רק למעלה? בתקופת הברזל, תכף אני אגיע לזה. זה חומה, בצד ימי, זה חלק מהחומה. זה קיר. וכל זה לא היה, שהעיר הייתה פה. חלק מאיזושהי ממגורה. שהעיר הייתה פה, כל הגובה הזה לא היה קיים. לא היה. אז בואו באמת רגע נעשה סדר. אז ככה, כשאנחנו מדברים על חצור של תקופת הברונזה התיכונה, 2000 לפני הספירה, והברונזה המאוחרת, 1500 לפני הספירה, אנחנו מדברים על חצור הגדולה. חצור הגדולה מסתרת על כל השטח שאתם רואים פה למטה. ובחצור הגדולה יש הרבה מאוד מקדשים,
יש מקדש בשטח ח' שם רחוק שאפילו לא רואים, ומקדש בשטח ו' שאתם רואים את, רואים פה שדה ובמרכזו קרבולת כזאת של קוצים, אז תכף אני אגיע אליו, אבל ימינה ממנו נמצא שטח ו' שגם שם התגלה מקדש, ושטח ג' שנמצא שם, נדבר עליו אחר כך, שם איזה שלט כזה, שם שטח ג' נדבר עליו אחר כך. זאת חצור הגדולה למטה ולמעלה. חצור הגדולה יש לה ארבע שכבות, שתיים בתקופת הברונזה התיכונה ושתיים בתקופת הברונזה המאוחרת. מה הכוונה? הכוונה היא שכשעיר חיה לאורך הרבה מאוד שנים, קוראים לה כל מיני דברים. היא נהרסת ברעידות אדמה, היא נפגעת ברעידות אדמה, היא נפגעת בכיבושים, ולכן אנחנו רואים גם שינויים. ולאורך 700 השנה שחצור, 800 השנה כמעט, שחצור מתקיימת בתקופת הברונזה הקדומה והמאוחרת, יש לה לפחות ארבעה שלבים. יש לה לפחות ארבעה שלבים, כאמור שניים בברונזה התיכונה ושניים בברונזה המאוחרת. סביב 1250 לפני הספירה, חצור נהרסת, עוד נדבר על מי יורס, מתי יורס ומה רואים מזה, וכשמתחדשת בנייתה של חצור, היא מתחדשת רק כאן למעלה. מפלס החיים בתקופת הברונזה הוא נמוך יותר ממה שאנחנו עומדים עכשיו. זה לא כל הגובה. יש פה מדרון, בסדר? יש פה מדרון טבעי. בסדר? אבל אנחנו תכף ניגש לראות את השערים של תקופת הברזל, ומתחתם נראה את השרידים של הברונזה, של תקופת הברונזה. אז זה לא ש... אל תדמיינו את המשטח המרוצף שם למטה כמשהו שממשיך בקו ישר גם מתחתנו. לא עובד ככה. יש פה עלייה, יש פה איזשהו גרם מדרגות שתחילתו אנחנו רואים שמעלה מלמעלה למטה, אבל גם כאן זה היה במפלס יותר נמוך ממה שהרגליים שלנו דורכות עכשיו. כאשר ידין חופר כאן, הוא מגלה גם למטה וגם למעלה את אותן ארבע שכבות מתקופת הברונזה שחוזרות על עצמן בכל מקום. אבל כדרכם של ארכיאולוגים, אנחנו ארכיאולוגים תמיד מחפשים לחפור את מבנה הציבור. למה? א', כי זה יותר מעניין, כי בתי מגורים מאוד דומים אחד לשני. חפרת אחד, חפרת את כולם. דירת ארבעה חדרים בראשון מערב, יש מאות דירות כאלה, אלפי דירות כאלה. זה לא מעניין לחפור את אותה דירה עוד פעם ועוד פעם. לעומת זאת, מבנה ציבור, נגיד בתי כנסת, כל בית כנסת נראה אחרת. כנסיות הן קצת יותר דומות, אבל עדיין יש ככה יותר הבדלים. ועוד דבר, ההשתמרות של מבנה ציבור היא תמיד יותר טובה, כי זה מבנה שבנוי בצורה יותר מסיבית. אז יש לי גם סיכוי למצוא ממצאים יותר משמעותיים, יותר מעניינים. ולכן אנחנו ארכיאולוגים, בעניין הזה אנחנו, מה שנקרא את חטאי אני מזכיר היום, אנחנו ארכיאולוגים נוטים ואוהבים לחפור מבני ציבור. וכאשר ידין חופר כאן, הוא חופר מקדש אחד ומקדש שני ומקדש שלישי ומבני מחסנים וכל מיני דברים ציבוריים, והוא כמעט לא חופר מבני מגורים, ואז באים אליו שותפים שלו, ככה באחד בדיונים האלה בערב, אומרים לו, תשמע, אתה מסיק מסקנות לא נכונות. זה ברור שמצאת את המקדשים, אבל זה לא אומר שכל השטח פה למטה היה מיושב. ואז ידין עושה את התרגיל הבא. והוא מציע להם את התרגיל הבא. רק שנייה. אני פשוט אקריא את זה בלשונו. הראה שכל השטחים שבחרנו נמצאו בשולי המתחם או בזיקה למקדש או למבנה בולט אחר. זאת אומרת, הם חפרו שערים, הם חפרו מקדשים, והכל היה כזה בשוליים. זה עדיין לא אומר שכל המרכז גם היה מיושב. משום כך לא שכנעו תוצאות החפירה בהם את אלה שמענו לקבל את מסקנותינו. שהמתחם היה עיר ממש. צריך רגע להסביר את המושג מתחם. התפיסה במחקר בתחילת המאה ה-20 הייתה, זה התגלה עוד במצרים. במצרים התגלו אתרים שמוקפים בסוללת אפר, ואז נכנס המושג מתחם. מתחם זה מקום שמשתמשים בו, אבל לא יושבים בו באופן קבוע, ואמרו זה מתחמים למרכבות. מרכבות. אמרו, בתקופת הברונזה התיכונה היו מתחמים כאלה שבתוכם היה אפשר לחנות את הסוסים, את המרכבות, או להתיישב באופן הרעי, אבל זה לא שזה חומה שמקיפה עיר.
וגם השותפים של ידין לא משתכנעים שזה חומה שמקיפה עיר. לטענתם, העידו התוצאות בשטחים הללו רק על מציאותם של מקדשים פה ושם, ועדיין אין בכך משום הוכחה חותכת למציאותה של עיר. ב-1957, בעונת החפירות השלישית, החלטתי אפוא לנסות ולמצוא דרכים לשכנע את העיקשים. הצעתי עסקה לעמיתי. הווה נבחר שטח מקרי במרכז המתחם, ללא זיקה למבנה הנראה לעין או לאבנים המזדקרות כלשהן, ונחפור בו ריבוע קטן של 5x5 מטרים. תוצאות החפירה בקטע זה הן שתקבנה. והיה, אם ימצאו גם שם מבנים כמו בשטחים אחרים, נקבל זאת כהוכחה חותכת שהמתחם כולו היה עיר בנויה, עיר של ממש. אם לאו, תישאר הבעיה פתוחה. העסקה התקבלה והפור נפל, לא רק הפור של המן, פורים עוד מעט, אלא הפור נפל על הפינה הדרומית-מערבית של ריבוע 210 ברשת המיפוי שלנו. כשהם מתחילים את החפירה, עושים מדידה ומכינים מפה תיאורטית לכל השטח, מחלקים את זה לריבועי חפירה, ככה אפשר להתמצא אחר כך בשטח איפה אתה נמצא, והם בוחרים ריבוע אחד שמספרו יצא 210, הריבועים היו ריבועים גדולים, ריבועים של מעל 100 מטר, אז אמרו אנחנו ניקח פינה קטנה 5x5 מטר, אקראי לחלוטין סתם באיזשהו מקום, נחפור אותה ושם, ונראה מה יש. הם חופרים את הריבוע הזה, ריבוע 210, וברגע שהם יורדים מתחת לפני השטח, מתחת לפני השדה שהיה כאן, הם מוצאים את אותן 4 שכבות שמוצאים בכל מקום אחר. היה לו אינסייד מפורשת. מה זה? היה לי גל ידין אינסייד מפורשת. ידפני. היה לו אינטואיציה מאוד טובה, וגם היה לו הרבה מזל, הוא גם היה ארכיאולוגי מזל. איפה המקום הזה נמצא? זה הקרבולת של הקוצים שאתם רואים שם. אמרת דרומית-מערבית. פינה הדרומית-מערבית של הריבוע שהולך ככה. לא של כל השטח. כל השטח פה מולנו מחולק להרבה ריבועים. הריבוע ההוא. הריבוע ההוא. זאת אומרת, אם אתם שואלים את עצמכם למה במרכז השדה יש פתאום קרבולת קוצים כזאת ולא מאבדים את זה, התשובה היא כי שם היה חפירה. תגידו לי, רגע, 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 וכל השטח האחר אין בו ממצאים? התשובה היא שיש, אבל פשוט לא חפרו. לא חפרו, אנחנו לא חופרים את כל השטח, אבל אנחנו מניחים שבכל נקודה שבה הארכיאולוגים יחפרו, הם ימצאו דברים, אבל לא צריך לחפור הכל. מצאו, והשאירו את זה כפי שזה, ולכן גם לא חזרו לאבד את הנקודה הזאת, והיא נשארה פשוט מלאה בקוצים. מסקנה, אכן כל השטח שמולכם, אכן היה כולו מיושב, אכן הייתה פה עיר גדולה, ומיושבת, וזה לא שיש כאן למעלה עיר ולמטה כל מיני מקדשים שמפוזרים. אז זה הסיפור והחשיבות של אותו ריבוע אקראי. אפשר כמובן להעמיד את המסקנה הזאת למבחן נוסף. אפשר להחליט. עוד אחד. לוקחים איזושהי נקודה אחת וגם אותה חופרים. אני לא מכיר מישהו אבל שירער בעניין הזה על המסקנה של ידין. יש הרבה מסקנות אחרות שלו שירערו עליהם, אבל לא על לא על התובנה הזאת של ריבוע 210. הזכרת את העמודים על הבן. הזכרתי את העמודים האלה, אמרתי שהם עמודים מתקופת הברזל, אנחנו פשוט נראה אותם טוב, נראה כמותם טוב יותר בהמשך, אז אני כרגע מתעלם מהם. איזה עמודים? עמודי אבן האלה שרואים פה למטה. אוקיי, אז נתנו ככה את הרקע של חצור הגדולה, אבל בוא נודע למה אנחנו לא רואים הרבה, אז אני רוצה שניכנס אל הארמון של מלכי חצור, המקדש, השאלה איך בוחנים אותו, ניכנס אליו ונראה בעין טוב. מקרוב שטח א', את מה שבאמת שטח א' מתחיל מגיע. מכאן, מי שניהל את השטח הזה בשנות ה-50 היה יוחנן אהרוני, לא בגלל זה א', אבל אולי כן, לא יודע. לא טוב לי שאת יושבת כאן, את גם עם הגב למה שאני רוצה להראות וגם את מסתירה את מה שאני רוצה להראות. זה ווין ווין אם תשבי שם בדיוק. ומה אני רוצה להראות לכם כאן? אני רגע קופץ לתקופה אחרת ולעניין אחר, כי אחר כך אני רוצה לדבר על משהו אחר בקשר למקום הזה, אז אני רגע עושה איזושהי התנחתה. אנחנו מסתכלים על מגדלי השער של חצור המקראית. ידין ייחס אותם לשלמה, תייחס לזה אחר כך. קודם, כשהסתכלנו על שטח מם, אמרתי לכם שכל מה שרואים זה מקורי. רק עבר שימור ולא עבר שחזור. כאן עשו שחזור, ואפילו די מסיבי. אתם רואים למטה את קו הבטון, זה קו השחזור, זאת המצאה של ידין. ידין בחפירות במצדה
ממציא את הרעיון הזה, ואחר כך ימצאו את זה למקומות אחרים. היום עושים את זה אפילו יותר טוב, אתם תראו אחר כך דוגמה בפנים. ואנחנו רואים, בעצם שרד רק הנדבך התחתון. כל השאר נבנה מהאבנים שהתגלו כאן באתר, אבל הם לא התגלו ככה, זה לא נשאר עומד לגובה הזה. אבל בואו נודע על האמת, הרבה יותר קל להתרשם כשרואים מבנה שעומד לגובה של 2 מטר, מאשר שרואים בדל של קירות, ולכן טוב שעשו שחזור. בואו נסתכל רגע על המבנה הזה. רובו של המבנה בנוי, הוא בנוי מאבני גיר, אבני גיר קשות, אבני שדה. הם חלקות כאלה, ככה מצאו אותם על פני השטח, והביאו אותם הנה ובנו מהם את המגדל. מה בנוי אחרת? הפינות של המבנה בנויות מאבן אחרת. האבן הזאת זה נארי. נארי זה לא אבן, זה לא סוג של אבן, נארי זה תהליך. תהליך שבו סלע מסוים עובר שינוי ומתגבש מחדש. המוכר ביותר זה קרטון. כשאנחנו מסתובבים בשפילת יהודה, אנחנו מכירים את השכבה הקשה למעלה ומתחתיה את שכבת הקרטון הרכה. שכבת הקרטון העליונה שהייתה חשופה לגשם, לשמש, מתגבשת מחדש, נהיית קשה יותר, ומתחתיה נשאר קרטון רך. גם כאן בחצור זה קיים. השכבה העליונה זה סלע נארי, ומתחתיו נמצא קרטון. אחר כך כשנרד למפעל המים, אתם תראו את זה בעין. אתם תראו שאנחנו עוברים שכבה של נארי, ומתחתיה קרטון. זה הנארי. הבלוקים האלה של הנארי, זה הסלע הטבעי מכאן. הבלוקים האלה של אבן הגיר הם לא מכאן, הם מגיעים מהר הילת. או בדרך להר הילת או משהו כזה, לא ממש מכאן. הבזלת ודאי לא מכאן, וזה אני אזכיר אחר כך. עכשיו תסתכלו על צורת הבנייה. הבלוקים של הנארי נמצאים דווקא בפינות של המגדל. למה זה ככה? זה ככה מכיוון שהיום כשאנחנו בונים מכניסים ברזל לתוך הקירות, אז אין להם את הברזל, בונים מאבן, והחלקים הרגישים ביותר זה הפינות. כי על הפינה מופעל לחץ משני כיוונים, גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, ולכן בפינות שמים אבנים מסוטטות היטב, אבנים יציבות, כי הן בעצם אלה שנותנות את המסגרת למבנה כולו. ומה שאתם רואים כאן זאת הדוגמה היפה ביותר שאני לפחות מכיר בארץ ישראל, למשמעות הביטוי, אבן מה עשו הבונים, לא מה עשו, אלא אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. רבים טועים ואומרים שמה זה ראש פינה? זה בקשת, אבן הראשה. יש עם זה שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא שבתקופת המקרא עדיין אין קשתות, ואני לא מכיר טענה שספר תהילים נכתב בתקופה הרומית. יש כאלה שלוקחים אותו להלניסט, אבל לא לתקופה הרומית. קשתות אנחנו מכירים, קשתות עם אבני ראשה, אנחנו מכירים רק מהתקופה הרומית, זאת בעיה אחת. והבעיה השנייה, שזה לא פינה. שזה לא פינה. זאת פינה. זה ראש פינה. זה ראש פינה. ומה המשמעות של הביטוי? המשמעות של הביטוי, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, היא שהאבן הפשוטה והלא מוצלחת, שהבנאים מסתכלים עליה ואומרים, וואלה, זאת לא שווה כלום, מועסים בה, לא רק שיבוא מישהו אחר וישתמש בה לבנייה, אלא הוא ישתמש בה במקום החשוב ביותר. ולמה מעשו הבונים בעצם? בפינה. לא בא להם טוב בעין, לא יודע למה, אבל כביטוי. יש פה משהו שמישהו לא רצה אותו, יבוא אחריו מישהו אחר, ולא רק שהוא יחפוץ בו, אלא הוא ישים אותו במקום החשוב ביותר, הוא ישים אותו במקום שיחזיק את הכל. סגירת מעגל העניין הזה היא, שב-1878 קמה מושבה למרגלות צפת וקראו לה ג'אוני, גי אוני. והמושבה הזאת היא כאבן שמעשו בה הבונים, כי ב-1881 המושבה הזאת די התפרקה. ואז מגיעים דוד שוב וחבריו מרומניה, ולוקחים את אותה אבן שמעשו בה הבונים, את אותה גי אוני, ומשנים את שמה לראש פינה במכוון. הם באים ואומרים, אנחנו נהפוך את המקום הזה למושבה, וזה אכן מצליח, כי ראש פינה הופכת להיות אם המושבות כאן במרחב הזה של הגליל המזרחי. והשטח של התל זה האדמות של האיכרים מראש פינה. אז יש פה גם איזושהי סגירת מעגל לעניין הזה, והנה גם למדנו איזשהו שיעור קצר
בעברית ובמקורם של ביטויים בעברית. לא נורא, תכף ניכנס לצל. עכשיו כשהורדתי רגע את החולצה העליונה ורואים גם את הכיתוב מדרשת הגולן, אז זה גם המקום להגיד תודה, להגיד תודה למי שארגן את הסיור הזה, כן, אני רק המדריך, מי שארגן את הסיור, וזה שיתוף הפעולה המבורך בין מדרשת הגולן לבין עמיתים לטיולים. אומרים ששידוך טוב נותן שליש גן עדן. יש אפילו אתר שידוכים כזה שנקרא שליש גן עדן, אז אני יודע שלפחות שליש גן עדן יש לי בתור השדכן במדרשת הגולן לעמיתים לטיולים, אבל זה ווין ווין. טוב לכולם. אז הסיור הזה בעצם השלישי השנה, בעזרת השם, שנה הבאה נעשה דברים נוספים, אולי כבר השנה, נראה, צריך למצוא את הזמן לעניין. אני עוצר אתכם רגע כאן, כדי לחזור וללכת כרונולוגית. זאת אומרת, נכון, רגע התייחסתי לשער שהוא מתקופת הברזל, אבל זה היה רק לצורך הדימוי וההמחשה. אני חוזר חזרה אל הרצף הכרונולוגי. וברצף הכרונולוגי אנחנו קודם בברונזה ואחר כך בברזל, קודם הכנענית ואחר כך הישראלית. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו יושבים פה על גרם מדרגות ורואים לידינו איזשהו קיר. תסתכלו על צורת הבנייה של הקיר, החלק העליון שלו זה אבני גזית. פירוש המילה גזית זה כמו לגזוז, לחתוך. לוקחים גוש של סלע ומסטטים אותו. גוזזים אותו ולכן אבן גזית. אז אנחנו רואים פה שני נדבכים של אבן גזית ולמטה אבני שדה שמשמשים פה כאיזשהו יסוד או כחלק מהקיר הפנימי. מאחורי, יש פה קיר מאוד מאוד עבה. קיר שעוביו איזה כמעט 2 מטר, ומאחורי הקיר אנחנו רואים חדר גדול מרוצף בחלוקי נחל, כבר ראינו ריצוף כזה, זה הריצוף האופייני למבנה הציבור של חצור בתקופת הברונזה, מבנה מלבני כזה גדול, ובמרכזו בור. מרכזו בור עם מוקף באבנים. מה אנחנו רואים כאן? הדבר הזה מכונה על ידי החוקרים, וזה כבר חפירות של אמנון בנטור. זה לא חפירות של ידין. החוקרים מכנים את האולם הזה המקדש הדרומי. למה מקדש ולמה דרומי? מקדש בגלל צורת הבנייה האיכותית יותר והגודל של החדר. זה לא בית מגורים. אין מה לעשות בבית מגורים עם חדר כזה גדול, גם לא בבתי מגורים של היום. אין מה לעשות עם כזה אולם גדול. למה מקדש? מכיוון שבתוך הבור הזה התגלה, המונח הלועזי הוא פאביסה, בעברית יש לנו מילה יפה, גניזה. ואת הבור הזה היה מלא באפר של עצמות ובכלים, שנראה שהניחו אותם בצורה מסודרת, לא זרקו פנימה, זה לא בור השפה, אלא באיזשהו שלב החליטו לקחת את כל הכלים שהיו פה, לשים אותם ביחד במסודר, ולחסות את זה. מי כיסה, מתי כיסה? שנייה. בואו נענה על עוד שאלה. אמרנו, המקדש הדרומי, הסברנו למה מקדש, למה דרומי? עצמות, כן. עצמות של סתם בעלי חיים וכאלה, כן. מסתובבות פה הרבה מאוד. יש כאן, יש שם למעלה. עצמות שבמקרה הזה צלעות של איזשהם בעלי חיים, זה עצם חלק מגפיים. עצמות. מפוזרות ככה בשטח. כן, כי יש פה לא מעט. הנה עוד אינדיקציה, גם פה על הרצפה, הנה עוד אינדיקציה להיותו של המקום מקדש. יש פה הרבה מאוד עצמות של בעלי חיים. יכול להיות שזה היה חדר אוכל הציבורי, אבל אנחנו לא מכירים דברים כאלה, ולכן זה מגיע למקדש. למה דרומי? כי יש פה גם אחד צפוני. איפה הצפוני נמצא? אז תסתכלו על הגשר שעליו עברנו. כשנחזור חזרה, אתם תראו, כאן יש פינה. זאת אומרת, אני עכשיו עומד בתוך משהו דומה. אפשר לקרוא לזה מקדשי התאומים, אם אתם רוצים. אז לא קראו לזה ככה, קראו לזה המקדש הדרומי והמקדש הצפוני. המקדשים האלה
תוארכו היטב באמצעות הקרמיקה שהתגלתה כאן, לא מטבעות, אין לנו מטבעות, אין לנו מטבעות בתקופה הזאת, באמצעות כלי החרס, תוארכו היטב לתקופת הברונזה התיכונה. זאת אומרת, אנחנו יודעים לומר שבתקופת הברונזה התיכונה, כאן על ראש התל, יש קומפלקס שלם של מבני ציבור ומקדשים. ראינו שניים מתוכם, אנחנו נעלה עכשיו למעלה ונראה את המקדש או משהו שקשור למקדש שאפשר לראות שם, ואז גם נסביר איך זה השתמר ככה ומתי זה יצא משימוש. נעלה למעלה, ניגש לקצה החצר. אתה אומר פה כמה שימור כזה, זה הגובה שלו באמת? כן, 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 כן. טוב, אנחנו עומדים עכשיו קצת יותר גבוה, ותכף נבין מה זה המפלס שעליו אנחנו עומדים, אבל כרגע מעניין אותי להסתכל על מה שרואים פה מאחוריי. מה שרואים מאחוריי זה, ממש פה מאחוריי יש חדר, יש לו קירות מאוד מאוד עבים. החדר הזה חביב עליי במיוחד. ביליתי בו שבוע וחצי בקיץ של שנת 2002. כשהייתי סטודנט לתואר ראשון באוניברסיטה העברית, החפירה הלימודית הייתה כאן, והושיבו אותי עם סטודנטית נוספת, ואנחנו חפרנו לא את כל הגובה, אבל הגענו לרצפה, וכאן התחילה הקריירה שלי כארכיאולוג, אחת ההתחלות. אז החדר הזה, מה יש בו? אין בו איזה משהו מיוחד. מה כן מיוחד? למה הטרחתי אתכם עד לכאן? בגלל מה שאנחנו רואים פה בצד ימין. בצד ימין אנחנו רואים שורה של אבנים עומדות. עכשיו תסתכלו על האבנים האלה, הן לא מיוחדות מאוד, כן עברו איזה מין סיטוט מאוד, מאוד גס, והן כולן עומדות, לפני חלקן יש פלטת אבן שמונחת, וקרוב אלינו גם יש איזה מין אגן כזה גדול מאבן. זה מקדש מצבות. זאת אומרת, מה הכוונה מקדש מצבות? על יעקב אבינו נאמר, הוא... ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה ויפגע במקום וילן שם ויחלום והנה סולם מוצב ארצה ובבוקר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו ויציבה המצבה. לכן למצבה קוראים מצבה, כי היא ניצבת, בניגוד למצבות המקובלות היום בארץ לפחות, שרבות מהן זה אבן ששוכבת. מצבה בעיקרון זאת אבן שעומדת. אז היום אנחנו משתמשים במונח מצבה בהקשר של קבורה. במקרא מצבה פירושה לא פסל עשוי ממתכת, מחרס או מאבן, אלא סתם אבן פשוטה. מצבה היא אבן פשוטה. בדרך כלל על מצבות גם אין איתורים, אין ציורים. יש לפעמים שכן, אבל זה היוצא מן הכלל. רוב המצבות שאנחנו מכירים מהתקופות הקדומות הן פשוט אבנים מאורחות שהעמידו אותן, והן מייצגות את האל שאליו זוכרים. זה יכול להיות האל הישראלי וזה יכול להיות אל קנאי, זה לא משנה מה. זאת אומרת, אנחנו ראינו שם מקדש, הוא מקדש בנוי מסודר, היה שם כל מיני פסלונים ודברים כאלה, ואנחנו רואים פה מתחם, מרחב, קצת קשה לראות את התיחום שלו כי כבר חפרו הכל, אבל יש פה כנראה איזושהי חצר, ובחצר יש משהו מצ'וקמה כזה. האמת שכשזה התגלה, קודם כל זה מאוד הפתיע. קודם כל זה מאוד הפתיע, לא, אף אחד לא חשב שמשהו כזה ישתמר. אף אחד גם לא חשב שזה יחזיק מעמד כל כך הרבה זמן. הדבר הזה התחיל להתגלות בקיץ 2005, נחשף 2005, 2006, ועומד ככה עד היום. זה היה באמת מאוד, מאוד מפתיע. יפה, מצאו את האבנים ניצבות, לא הרימו אותן. ובדיוק על נקודה הזאת אני רוצה לדבר. איך זה יכול להיות? איך זה שרד ככה? התשובה שזה שרד ככה היא מאוד פשוטה. כן, אבל... עד שזה מתכסה. עד שזה מתכסה. כי גנזו את זה. כי כיסו את זה בצורה מכוונת. והנה אני מגיע אל מדרך כפות רגלינו. בתקופת הברונזה התיכונה, יש כאן את המקדש הצפוני והמקדש הדרומי, ויש את מקדש המצבות, אז אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים באזור שהוא האזור המקודש. זאת אומרת, זה לא מקרה שכל אולי זה הכל חלקים של אותו קומפלקס, מאוד סביר להניח. ובשלב מסוים, וזה כבר לוקח אותנו לתקופת הברונזה המאוחרת, מחליטים לעשות כאן, יש שיאמרו רפורמה, יש שיאמרו מהפכה, אבל לא ניכנס לפוליטיקה, מקדשית, לא משפטית, מקדשית. היה מי שקרא לזה הורדוס של חצור. זאת אומרת, מישהו מחליט לשנות סדרי עולם, והוא מחליט
להרים פה פלטה גבוהה ועליה לבנות משהו חדש. ולצורך העניין הוא מביא הרבה מאוד עובדים, מביאים הרבה מאוד אדמה ומכסים את הכל. ולמטה נשאר חלול? לא, ממלאים הכל באדמה. יופי, שאלה מצוינת. לא הורדוס שבונה כמרונות. ממלאים הכל באדמה, ממלאים הכל באדמה, וכנראה שהעובדה שגונזים את הכלים שם במקדש הדרומי, ומשאירים את המצבות עומדות ולא משתמשים בהם לבנייה, מעידה שמי שעשה את השינוי הזה, הוא לא עשה את זה כי לא היה אכפת לו ממה שקרה קודם, זה היה לו מספיק חשוב, הוא רצה לשמר, הוא רצה לעשות משהו חדש, אבל היה לו חשוב גם לשמר את מה שהיה, ולכן גונזים את זה וככה זה משתמר, כי זה פשוט קבור באדמה, קבור מתחת לשני מטר של אדמת מילוי, בבורות החדשים, זה מהחפירות האחרונות של הקיץ. אתם יכולים לראות את החתך של המילוי, אתם רואים שזה פשוט אדמה, פשוט אדמה, זה נורא מבאס לחפור משהו כזה, כי אין הרבה ממצאים, אבל אתה מצד שני אתה יכול לחפור מהר, לא מכניסים לפה טרקטור, זה הכל בעבודה ידנית. בפתיחה של הבורות האלה קלפו את החלוקים שהיו כאן, אתם רואים שם הרימה של חלוקי נחל, זה חלוקים שקולפו מכאן, רוכזו שם, ואני מניח שהם רוצים לראות מה היה פה מתחת לחצר, זאת המטרה. אבל אם נחזור חזרה לענייננו, סביב שנת 1500 לפני הספירה, ממלאים את כל השטח הזה באדמה, שמים את אותם חלוקי נחל, מי שאל קודם מאיפה? פה, מלמטה מנחל חצור. זה לא רחוק, אין בעיה. מביאים את החלוקים. על החלוקים מפזרים, מניחים שכבה של טיח. אתם עומדים פה על טיח. זה שלא רואים כאן את החלוקים, זה לא כי לא חשפו, אלא להפך, כי בחפירה הבינו שיש פה טיח, השאירו אותו, ובחלקים מסוים או שהוא לא השתמר, או שכן קצת הסירו אותו, אני חושב שבעיקר לא השתמר. הריצוף המקורי לא השתמר כולו. אני חושב איפה שאני עומד כאן, לא השתמר הריצוף המקורי. זה בסדר, זה לגיטימי, בכל זאת עברו עליו איזה יום יומיים, כבר יצא לפנסיה כבר מזמן, אז לא הכל השתמר, ויש כמה מקומות שהוא גם נהרס בצורה מכוונת, את זה אנחנו נבין בהמשך. וקיבלנו כאן חצר, חצר פתוחה. במרכז החצר, מסתובב רגע. במרכז החצר אנחנו רואים במה. האבנים הללו הן שחזור כמובן, זאת ואלה שכאן, זה אבנים חדשות, אבל האבנים המקוריות עדיין נמצאות פה. זאת אומרת, הגודל של הבמה הוא כזה. במה פחות או יותר ריבוע, המרכז שלה מלא באבנים קטנות, ונמצאו כאן כמויות מאוד גדולות של עצמות. זאת אומרת, ההנחה היא שיש פה מזבח. מזבח שנמצא בחצר. מזכיר לנו משהו? ממש שבתות האלה, פרשות תרומה תצווה, ואחר כך ויקל בפקודי מתארות את בניית המשכן. המשכן הוא אוהל, אוהל שבתוכו יש מזבח קטן לקטורת, ובחצר שלו יש מזבח גדול יותר, מזבח הנחושת, ואחר כך בית המקדש זה מזבח בנוי, שהוא מזבח, מזבח העולה, עליו מקריבים בעלי חיים. לא מכניסים אל תוך האוהל, אלא מזבח זהב הקטן, שהגובה שלו זה מטר וקצת, לא מכניסים פנימה שור גדול, שוחטים אותו, אלא את זה עושים בחוץ. אז הנה, זה המזבח החיצוני, זה המזבח החיצוני, והחלק האחר של המקדש הזה נמצא בפנים, וכדי להבין, ניכנס פנימה ונראה את זה. מה זה העמודים האלה? לא דיברת על זה. יש פה עמודי בזלת. יש פה בסיסים של עמודי בזלת. כנראה שהמרכז בוודאי היה חשוף, אבל יכול להיות שבצדדים היו חלקים שהיו מקורים, וזה הבסיסים של העמודים האלה. אז יש שתי שורות כדי לשים ביניהם את הקורות? יכול להיות. כאשר אמנון בנטור חוזר לחצור ב-1990, הוא בעצם חוזר אל אתר שכבר נחפר, ונחפר בצורה די מסיבית. אז למה לעשות את זה? מה, אין עוד טילים מקראיים בארץ? יש. יש. אמנון בעצמו חפר למשל בתל יוקנעם, גם תל מאוד גדול, והוא לא חפר את כולו, אז למה לא להישאר שם? אז השאלה באמת, מה שאלת המחקר? מה אתה מחפש? ומה שאמנון חיפש, א', הוא חיפש תל מקראי גדול, הוא דווקא התעניין בעיקר בתקופת הברונזה, כי הוא, ההתמחות שלו זה תקופת הברונזה, אני זוכר אותו במיון חרסים, יושב ואומר, תפסיקו להביא לי את כל הזבל הברזלי הזה, אני רוצה ברונזה. ברונזה במובן של תקופה, לא במובן של, לא במובן של חומר. ולשאלה של מה תעשה עם זה שידין בעצם כבר חפר את חצור, ואנחנו יודעים על זה לא מעט, אז הוא אומר, אחד הדברים שאני רוצה לבדוק זה לבדוק את הסטרטיגרפיה של ידין, האם אותם ארבע שכבות בתקופת הברונזה
זה באמת מה שמוצאים גם במחקרי, גם ביכולת חפירה של שנות ה-90, האם אותן שכבות מתקופת הברזל, סך הכל יש פה 20 שכבות, אז יש פה כמה בברונזה ויש כמה בברזל, האם אותן שכבות, שש שכבות מתקופת הברזל, האם שש השכבות האלה נמצאות גם במקומות שבהם אני חופר, ולא רק להאמין למה שידין אמר, ואת זה הוא בא, את זה הוא בא לבדוק. כדי בכל זאת לא להיות תלוי, וכדי שיהיה לך בשר לעבודה, הוא מחפש שטח שלא נחפר עדיין. זאת אומרת, בתוך השטח של העיר, מקום שיש לו פוטנציאל, הוא עדיין לא נחפר. וכשהוא מסתובב כאן בשטח, הוא מגלה שבנקודה הגבוהה ביותר בתל, מבצבצים על פני השטח קירות של לבני בוץ. עכשיו, לבני בוץ משמשות לבנייה בתקופת הברונזה, פחות בתקופת הברזל. מתי כן בתקופת הברזל יש שימוש בלבני בוץ? בתל דן זה חזאי ברונזה. לא, בתל דן זה השער של הברונזה. שער אברהם, מה שנקרא בתל דן, זה השער של הברונזה. אבל יש עוד שלב. בסוף תקופת הברזל יש עדנה לבנייה בלבני בוץ, וזה בתקופה האשורית. למה זה קורה? זה קורה כי האשורים שמגיעים לכאן מהמרחב של צפון עיראק, אצלם הם רגילים לבנות בלבני בוץ, הארמונות הגדולים של האשורים בנויים בלבני בוץ, והם בונים באותה שיטה גם כאן. וההנחה של בנטור היא שאם אנחנו נמצאים בראש התל, במקום הקרוב יותר לפני השטח, ואנחנו נמצאים בחצור עיר גדולה ומשמעותית, סביר להניח שהאשורים, אחרי שהם כובשים את העיר, תגלת פילסר, תכף אנחנו נגיע אליו בהמשך, כובש את העיר, הוא גם מקים כאן איזשהו מרכז שלטוני, וזה שרידים של אותו מרכז שלטוני. אז יופי, אם על פני השטח יש לי שרידים מהשלב האשורי, שהוא השלב כמעט המאוחר ביותר בחצור, זה אומר שאני אוכל למצוא מתחת לזה שרידים קדומים יותר שאף אחד לא נגע בהם. ולכן הוא מתחיל את החפירה מכאן. פני השטח הם כגובה ראשי הקירות שאתם רואים כאן, כל השאר זה ירידה בחפירה. אבל מהר מאוד במהלך חפירה מסתבר שהתמונה פה היא שונה. כל הממצא שיוצא מכאן הוא ממצא מתקופת הברונזה המאוחרת. מה הממצא שיוצא מכאן? יוצאים מכאן שברים של פיטסים. פיטס זה מילה ארכיאולוגית לקד גדול. בסדר? קד גדול. כמה גדול? הוא יכול... לא. יופי טוב שאני מזכירה. אמפורה. אמפורה זה... אמפורה זה לא קד קטן, אלא קד בינוני. בארכיאולוגית אנחנו קוראים לכלי שבו מאחסנים את הנוזלים קנקן, שזה נניח גודל כזה בערך, אבל זה משהו שאני יכול להרים ולהזיז. אמפורה זה סוג של קנקן שהיו הרבה מייצים איתו שמן ויין למרחקים גדולים, ויש לו שתי ידיות, זה אמפורה. אז אמפורה קנקן, קד זה מונח כללי כזה, אין בארכיאולוגיה באמת המונח... את המילה הזאת קד, ופיטס זה בעצם כלי גדול שנועד לאחסון של נוזלים או חומר יבש. חבית זה הגדרה טובה, כי זה לא משהו שמזיזים אותו. אפשר להזיז אותו, אבל זה לא משהו יומיומי. הוא גדול, כבד, מסורבל. מה זה? לאחסון שודדים, כן. 40 שודדים. וזה משהו שהוא יושב במקום. מי מכם שילך למוזיאון ישראל, לאגף הארכיאולוגי, רואים שם, לא ממש בכניסה, אלא בחדר השלישי, יש חדר שמוקדש לתקופה החלקוליתית, ויש שם פיטס שאני יכול להיכנס לתוכו בלי בעיה, הוא משהו גדול, כבד, לא מזיזים אותו. אז פיטס זה מונח לכלי אגירה גדול, שיושב במקום ולא מניידים אותו ממקום למקום. התגלו כאן שברים של כמה עשרות פיטסים כאלה, שהיו מלאים כנראה בשמן. ולמה השערה שהם היו מלאים בשמן? כי המקום הזה נמצא שרוף בצורה קיצונית. מה אנחנו רואים מזה? כי כשמחברים אותם וחיברו אותם, כי הם נמצאו שבורים במקום, חיברו אותם לכלים בגובה כזה. אפשר לראות אותם גם במכון הארכיאולוגיה בירושלים, ואני חושב שגם במוזיאון ישראל. מוצבים, יש שם אגף של חדר של חצור ומוצגים שם כמה כאלה. למה
למה אומרים שהמקום הזה חרב בשריפה עזה? אם תסתכלו, אני אגיד לכם מה שרואים, ואז אני אוסיף גם מה שלא רואים. אם תסתכלו, אתם רואים שהחלק התחתון של הקיר עשוי מאבן בזלת. משני הצדדים, אבן בזלת. מה מקורי, מה משוחזר? אתם רואים את הפס של העץ שמעליו יש חתיכות חרס. אם תסתכלו טוב על חתיכות החרס, אתם תראו שכתוב עליהם קו השחזור. זאת אומרת, כל מה שמתחת לעץ, העץ עצמו גם משוחזר כמובן, כל מה שמתחת לעץ מקורי, כל מה שמעליו משוחזר. משוחזר, אבל השחזור הוא רק של החלק החיצוני, החלק הפנימי נשאר. תסתכלו למשל בפינה ההיא, ותסתכלו בפינה ההיא, אתם תראו שמאחורי החזית היפה של לבני הבוץ השלמות, יש לבני בוץ שלא שמורות כל כך טוב. זאת אומרת, השתמרות של הקירות פה היא לגובה של כמעט 2 מטר, לבני בוץ, וכשאנחנו מסתכלים על האבנים, האבנים האלה מכונים אורתוסטטים. אורתו ביוונית ישר, ישר. האיש המיישר לנו את הרגל נקרא אורתופד, האיש המיישר לנו את השיניים נקרא אורתודנט, והאיש המיישר לנו את האמונה נקרא אורתודוקס. בסדר? אורתודוקסיה, האמונה הישרה. אני לא מחווה פה דעה לענייני התנועה הרפורמית, אני פשוט מילולית, בסדר? מילולית. אורתודוקסיה, הדרך הישרה, לא משנה באיזה דת, כמובן שכל אחד חושב שהוא האורתודוקס, אבל בסדר, זה עניין אחר. אורתוסטטים, אבנים מיושרות, אבני בזלת, אבני בזלת. מאיפה מגיעה לכאן הבזלת? אז אם תסתכלו לשם רחוק, אתם רואים את הגולן, והגולן הוא אזור בזלתי. אבל תגידו לי, זה קצת רחוק וצריך לעבור את עמק החולה, לחצות את כל העמק, אז אני אגיד לכם, נכון, אתם צודקים? בקצה הצפוני של רמת קורזים, ליד קיבוץ גדות, יש מחשופים של אבן בזלת, בזלת רומן, והבזלת הזאת, כנראה שמשם, זה המחשוף הבזלת הקרוב ביותר, כנראה שמשם הביאו הנה את הבזלת. הלוחות האלה הובאו עוד בתקופת הברונזה התיכונה, כאן הם כבר בשימוש משני. כאן זה כבר מחזור. וכשאנחנו מסתכלים טוב על האורתוסטטים האלה, אנחנו רואים שהם סדוקים. מה גורם לאבן בזלת להיסדק בצורה הזו? יכולים להיות שני דברים. אחד, זה תנודות של הקרקע. לא בכוונה, לא במקרה לא אמרתי רעידת אדמה, כי כשאנחנו חושבים על רעידת אדמה, אנחנו רואים אם הייתה, יש אירוע חד פעמי והוא שבר את הכל. לא, יש גם תנודות שהקרקע זזה וזה סודק. זאת אפשרות אחת, אבל השבירה הכל כך גדולה, ובמיוחד, רואים את זה יפה על האבנים האלה, שדווקא, לא ליבת האבן שבורה, אלא דווקא הקליפה שלה. מה גורם לאבן בזלת להישבר בצורה כזאת של קליפה? שריפה, חום, חום. ואגב, במקרה הזה לא צריך להיות חום מאוד גבוה. כשמסתובבים בגולן, בקיץ, אחרי שריפה, רואים שחלק מהאבנים מתבקעות. וזה, בגולן השריפות הן לא בטמפרטורות מאוד גבוהות. האש רצה על הקוצים, והאבנים, לא כולן, אבל רואים אבנים שמתבקעות. כאן ההתבקעות היא ברמה הרבה יותר חזקה, וכאן התגלו לבני בוץ שממש הותחו, וכלי חרס שממש התאבטו כתוצאה מחום מאוד גבוה, ואז צריך לשאול את עצמנו איך זה שהמבנה הזה חרב בשריפה כל כך עזה, והתשובה שנותנים החוקרים לעניין הזה היא שהמבנה הזה הכיל פיטסים גדולים שמלאים בחומר דליק, שמן. ואיך אומרים? להוסיף שמן למדורה? אז כשהבהירו את המבנה הזה היה שמן שהוסיף על המדורה, והמבנה בעצם חרב בשריפה אדירה. מי עשה את השריפה הזאת? ומה בעצם חרב? אז תכף נגיע לסוף של המבנה, אבל בואו נחזור רגע להתחלה. אמרנו כבר שהמבנה הוא מתקופת הברונזה המאוחרת. אבל מה זה המבנה הזה? כאשר אמנון בנטור מגיע לחצור, אחד המטרות בחפירה זה למצוא את הארכיון של חצור. אמנון אומר דבר מאוד פשוט, חצור הייתה עיר גדולה, עיר מנהל, בטוח שהיה פה מישהו שרשם את הדברים, כי אחרת אי אפשר לנהל את העניינים, ובטוח שיש פה ארכיון באיזשהו מקום. כאשר הוא חופר את המבנה הזה, הוא רואה חדר מרכזי, משני הצדדים שלו חדרים קטנים, הוא אומר, רגע, זה מזכיר לי מאוד ארמון במקום בצפון סוריה,
במרחב של דרום טורקיה, צפון סוריה, בדיוק איפה שהייתה עכשיו רעידת האדמה, באתר שנקרא אללח. אללח זה שם טורקי, לכן נשמע כזה מוזר, אללח. ובאללח התגלה ארמון גדול, ובאחד מחדרי הארמון התגלה ארכיון. אומר בנטור, מעולה, מצאתי את הארמון, אני אקח, אני אשווה את הצורה של הארמון באללח לארמון בחצור, ואני אדע בדיוק באיזה חדר נמצא ארכיון. וזה מה שהוא עושה. הוא חופר בדיוק במקום שבו היה ארכיון ולא מוצא. אז הוא מנסה בצד השני, זה גם לא הולך. בצד השלישי, זה גם לא הולך. נקצר את הסיפור, עד היום לא התגלה ארכיון של חצור, לדאבון ליבו של בנטור, ואני מודה גם לדאבון ליבם של כולנו, כי ארכיון זה דוד דבר מאוד מרתק. אין ספק שהיה ארכיון בחצור. עד היום התגלו בחצור 20 תעודות. זאת תעודה, כך נראית תעודה. זה לוח טין. גודלו כגודל כף יד או אפילו פחות, ועל הלוח הזה כתוב בכתב יתדות בשפה הבינלאומית של אז, שזו השפה האקדית, שזו השפה האקדית. ומה כתוב פה? כתוב פה כל מיני דברים. אני אקריא לכם רגע דוגמאות למה כתוב במכתבים שמזכירים את חצור שלא התגלו כאן, אלא מכתבים שנראים כך, פחות או יותר, אבל אבל נראים בצורה מאוד דומה. נתחיל עם מכתב. עכשיו נשווה את זה רגע לטקסט בספר שמות. וכי יקה איש את שן עבדו, או את שן עמתו, ואם את שן עבדו או את שן עמתו יפיל לחופשי, ישלחנו תחת שינו. בחוק המקראי יש הנחיה שאם אדם מזיק לעבד של מישהו אחר, הוא צריך לשלם לבעל העבד תשלום, פיצוי. זה, להבדיל, מישהו פגע ברכב של מישהו אחר, הוא צריך לשלם פיצוי. עבד במושגים של עת העתיקה זה רכוש, אז צריך לשלם לבעל העבד. אם הוא פגע בעבד, אם אדם פגע בעבד שלו עצמו, הוא צריך לשחרר אותו לחופשי. מכתב שהתגלה בחצור אומר בעצם אותו דבר, שאם פגעת, לא יודע, באוזן, אז תשלם 12 שקלי כסף, ואם באף אז 10 שקלי כסף, ואם בשן 3 שקלי כסף. החוק הוא אותו חוק. החוק המקראי מתכתב עם החוקים של אותה תקופה, כי זה העולם. ולאנשים יש עבדים, ועבדים נזקים מכל מיני סיבות, אם כי מישהו מרביץ להם, ואם כי הם ניזוקו בעבודה, וצריך לשלם על זה. זאת אומרת, לא צריך להתפלא שהחוק המקראי דומה לחוקים הכנעניים, כי העולם הוא אותו עולם. מכיוון שדיברתי על מכתבים, אז נזכיר רגע מה אנחנו יודעים ממכתבים אחרים על חצור. אז במרכז עיראק של היום, על יד הפרת, התגלה אתר שנקרא מארי, פחות או יותר משנת 1700 לפני הספירה, ובמארי התגלה ארכיון, ובין היתר כתוב שם, באחד המכתבים שם בארכיון, כתוב כך, לאדוני דבר, כה אמר בחידילים עבדך, קבוצת שליחים מחצור וקטנה הגיע הלום, שני שליחים מבבל, שזה זמן רב מתגוררים בחצור, ואיש אחד מחצור המלווה אותם חוצים לבבל. והנה לנו אזכור, מחוץ למקרא, ממקורות מרוחקים מאות קילומטרים מכאן, אבל הם מכירים את חצור, שזה דבר די מדהים. זה דבר די מדהים, כי העולם העתיק הוא עולם שטווח ההיכרות שלו זה כטווח הראייה. אתה מכיר את מה שאתה רואה. אנקדוטה על העניין הזה, לפני כמה שנים יצא לשמוע איזה מומחה להודו שאמר שרוב האנשים בהודו, ובהודו יש איזה שניים, שלושה אנשים, או מיליארד פלוס, רוב האנשים בהודו, כל החיים שלהם לא מתרחקו יותר מ-20 קילומטר מהיישוב שלהם. לא יודע, רעננה, כוכב יאיר, קדימה. אנשים פה נכנסו הבוקר לאוטו. מעלה אדומים. אנשים פה, נכון, עמית הגיע ממצפה יריחו, אנשים פה נכנסו הבוקר לאוטו ונסעו מאות קילומטרים, והם עוד חוזרים היום הביתה. זו תפיסה שהיא תפיסה מאוד שונה, מאוד שונה מהעת העתיקה, מאוד שונה מהעת העתיקה. פעם סיפרתי באיזו השתלמות מדריכים על העניין הזה של הודו, ואז באמת מישהו אמר לי, כן, נכון, אתה מגיע לכפר בהודו, אתה שואל את האנשים מה יש מעבר לגבעה, ואומר לך, אני לא יודע, לא הייתי אף פעם. אז לנו זה נראה מאוד מוזר, אבל בעת העתיקה זה מאוד אופייני, אנשים לא מתרחקים. יש אנשים בודדים, סוחרים, שבאמת עוברים מארץ לארץ, אבל העובדה, העובדה שבמרי, במרי, אלפי, מאות קילומטרים מפה, מישהו מכיר את חצור, זה לא מובן מאליו. אני אגיד אפילו עוד יותר, כדי להעצים יותר את המקום של חצור, חצור היא קצה האופק. כמו שהיום אנחנו אומרים, אונלולו,
כדימוי, אבל הרי יש מקום כזה שנקרא אונלולו. מה מיוחד באונלולו? למה דווקא אונלולו? כי כשאנחנו מסתכלים מערב, האחר רחוק שאנחנו רואים זה ארצות הברית, ואונלולו זה הקצה של ארצות הברית, זה הוואי, זה הקצה של ארצות הברית, זה הכי מערבה שיש כדימוי. אז חצור היא קצה האופק של אותם אנשים שיושבים במסופוטמיה. הם לא מכירים את שכם, הם לא מכירים את ירושלים, הם בטח לא מכירים את תל אביב, אבל גם לא את יפו, הם גם לא מכירים את עזה. אבל מצרים? את מצרים אולי הם כן, את מצרים הם כן מכירים, כי מצרים זה אימפריה גדולה, אבל איכשהו יש מין חור שחור כזה, וכשאתה עושה תחנות ביניים, איפה אתה עושה את הקונקשן בין מסופוטמיה למצרים, אתה עושה את זה, בחצור. עכשיו, שאלת מצרים, מה המצרים מכירים על חצור? אז הנה דוגמה לאחד ממכתבי אל אמרנה. מכתבי אל אמרנה הם מתקופת הברונזה המאוחרת. הם כבר שייכים למבנה הזה. מה יודע מלך מצרים, המנחוטפ הרביעי, החנתון, אבא שלו, זה המכתבים מימי שניהם, המנחוטפ השלישי או הרביעי, מה הם מכירים על חצור? אז יש להם מכתב, מעבדי תירשי מושל חצור למלך מצרים, למלך אדוני אמור, כה אמר עבדי תירשי מושל חצור, עבדך, לרגלי המלך אדוני שבע פעמים ושבע פעמים נפלתי, אנוכי עבד נאמן למלך, אתה אנוכי אכן שומר את חצור וכפריה למען המלך אדוני. קרא נא המלך אדוני את כל אשר נעשה נגד חצור עירך ונגד עבדך. גם הוא כותב על הצרות שלו וגם אחרים כותבים על הצרות שלהם, אבל את חצור אנחנו מכירים מכמה וכמה מכתבים במכתבי אל אמרנה, דומים מאוד לדבר הזה. גודל של בערך גודל כף יד, מכתבי אל אמרנה. ואם אני חוזר חזרה הנה, אז במידה ומלך חצור שולח מכתב למלך מצרים, אז אנחנו נמצא את המכתב במצרים, ומצאו את זה, באל אמרנה. אבל מה קורה אם מלך מצרים שולח מכתב חזרה למלך חצור? איפה נמצא את המכתב הזה? בארכיון של חצור. איפה הארכיון של חצור? אנחנו לא יודעים, לא מצאו. אבל את הארמון של המלך כן מצאו. תכף נשים על זה סימן שאלה. אומר בן תור, מצאתי את הארמון, וזה חדר הכס, וזה הארמון של יבין מלך חצור, אותו יבין שנלחם ביהושע, לא רק סיסרא, גם ביהושע, רגע, תכף נגיע לסיסרא, אותו יבין שנלחם ביהושע, ועליו מסופר בספר יהושע, פרק י' המלחמה הגדולה ביותר בספר יהושע היא המלחמה נגד יבין מלך חצור, וכך נאמר עליה. ויהי כשמוע יבין מלך חצור, אני קורא בספר יהושע פרק י' ויהי כשמוע יבין מלך חצור וישלח אל יובב מלך מדון. איפה זה מדון? שאלה טובה, אולי האזור של קרני חיטין, לדעתי זה שמרון. סליחה, לא, מדון, כנראה האזור של קרני חיטין, ואל מלך שמרון, תל שמרון ליד נהלל, ואל מלך עכשף, איפשהו מה שנקרא היום עמק זבולון, מרחב של קריית אתא, ואל המלכים אשר מצפון, בהר ובערבה, נגב כנרות ובשפלה ובנפות דור מים, הכנענים ממזרח וכו' וכו', ויצאו הם וכל מחניהם עמם, עם רב כחול אשר על שפת הים לרוב. זאת המערכה הגדולה ביותר המתוארת בספר יהושע. אבל מה לעשות שספר יהושע אותו יותר מעניין יריחו והאי בהם הוא מתמקד, ודווקא את הקרב הגדול ביותר אותו הוא משאיר לסוף וכותב עליו די בקצרה. אבל אם קוראים את מה שכתוב אנחנו מבינים שזה אירוע הרבה יותר גדול. ויאמר אדוני אל יהושע, אל תירא מהם, אל תירא מפניהם, כי מחר כעת הזאת אנוכי נותן את כולם חללים לפני ישראל, את סוסיהם תעקר ואת מרכבותיהם תשרוף באש. ויבוא יהושע וכל העם המלחמה עמו עליהם, על מי מרום פתאום. איפה זה מי מרום? אז יש כאלה שומרים, הנה, זה פה עמק החולה. אני חושב שזה האזור של תל שמרון. למה? שזה אני צריך לעשות סיור אחר, לא לעכשיו. ויתנם אדוני ביד ישראל ויקום וירדפום עד צידון רבה ועד משרפות מים ועד בקעת מצפה מזרחה ויקום עד בלתי אשאיר להם שריד. יהושע מתקיף אותם כנראה בהתקפת לילה מפתיעה ומחסל אותם. וישוב יהושע בעת ההיא וילכוד את חצור ואת מלכה היכה בחרב, כי חצור לפנים
היא ראש כל הממלכות האלה. חצור היא מנהיגת הקואליציה הזו, וכמו שראינו בעין, חצור לא במקרה מנהיגה של הקואליציה הזאת, כי היא באמת העיר הגדולה ביותר, כמו ארצות הברית בדיפלומטיה הבינלאומית. כן, אני רוצה להזכיר לכם, קחו למשל את מלחמת המפרץ הראשונה, או את מלחמת קוריאה. בשני המקרים זה היה בעיקרון כוחות של קואליציה בינלאומית, אבל בפועל זה היה בעיקר חיילים אמריקאים, אבל ארצות הברית עומדת בראש, אז חצור היא, אם תרצו, ארצות הברית של כנען בעת העתיקה. ויקו את כל הנפש אשר בא לפי חרב, אחריהם לא נותר כל נשמה, ואת חצור שרף באש. יהושע עם הצבא שלו מגיעים לכאן, אחרי שהם בעצם כבר משמידים את הצבא הכנעני במקום אחר. זאת אומרת, הם מגיעים אל עיר שהיא, אמנם יש לה חומות, אבל אין צבא שיגן על החומות האלה, והם מקים את כולם לפי חרב, וכתוב ככה, רק את כל הערים העומדות על תילם לא שרפה מישראל, זולתי את חצור לבדה שרף יהושע. התנ"ך דואג להגיד לנו שכשיהושע כובש את כל הערים הוא לא שורף אותם, אני גם יכול להבין למה. או כי הוא רוצה לשעבד את הכנענים שיעלו מס, או כי הוא רוצה להתיישב בערים האלה. אני לא נכנס כרגע לדיון האם זה מתכנס עם הארכיאולוגיה, כי לפעמים אנחנו מוצאים שכן יש שכבות חורבן, אבל יותר חשוב לי הביטוי הזה זולתי את חצור לבדה. יש משהו בביטוי הזה שאולי משקף את מה שהתגלה פה בממצא. זאת אומרת, הממצא הארכיאולוגי מעלה כאן שריפה מאוד דרמטית. ואולי זה מסביר למה בזיכרון ההיסטורי השריפה של חצור הייתה משהו שזכרו אותו עוד שנים אחר כך, מעין השריפה בכרמל. בסדר? אם ניקח את השריפה בכרמל או את או את אסון מגדלי התאומים, או את החורף של 92, בסדר? הרוב פה זוכרים. כשרוצים להגיד על חורף קשה במדינת ישראל, אומרים החורף של 92. לפני כן אמרו החורף של, של, של 1950. זאת אומרת, יש איזשהו אירוע שנחקק בזיכרון, והוא הופך להיות הקנה מידה. זה חורף יותר קשה מ-92, פחות קשה מ-92. זו שריפה יותר גדולה מהשריפה בכרמל. נכון, אני אומר השריפה בכרמל, כולכם יודעים על מה מדובר. אף אחד מכם לא חושב שאני מדבר על השריפה בחייבר ב-1991. כולכם מבינים שאני מתכוון לשריפה שהייתה ב-2010, בסתיו 2010. זאת השריפה בכרמל, השריפה בהי הידוע. יש אירועים כאלה שנחקקים בזיכרון ומוכרים אחר כך גם למי שלא היה שם. זאת אומרת, טוב, השריפה בכרמל זה יחסית טרי, אבל חורף 50, אני לא הייתי בחורף 50, וגם רובכם כנראה לא, אבל הרבה שנים הכירו אותו, או החורף של 92 שהמשיכו לדבר עליו הרבה שנים, אלא אם כן יבוא חורף אחר יותר חזק ממנו, וגם השריפה בשריפה של חצור, זאת אומרת חצור בתודעה, מדברים על השריפה הגדולה שהייתה בחצור, למרות שבפועל היו כנראה גם שריפות נוספות. והממצא במקום הזה אולי מעיד על אותה שריפה. מתי זה קורה? מה התאריך של הדבר הזה? כאן לחצור יש תרומה מאוד גדולה לשיח המחקרי על מה שקורה כאן איפשהו במאה ה-13 לפני הספירה, משתי סיבות. הסיבה הראשונה זה תיארוך. במקרה הזה פחמן 14, ואם תשאלו את בנטור למתי הוא מתארך את החורבן של המבנה הזה, אז הוא יגיד לכם סביב 1230 לפני הספירה. השאלה הבאה היא, מי עשה את זה? אז כאן אנחנו נכנסים לשדה מוקשים מאוד רציני. זאת אומרת, האם בכלל אפשר לדבר על הגעה של איזשהו עם אחר, איזשהו יסוד אתני אחר, שמגיע וכובש את כל הארץ ומחריב את התרבות הכנענית, איפשהו שם במאה ה-13 לפני הספירה, או שאולי בכלל הנרטיב הישראלי, זה מה שהתגבש יותר מאוחר, והם התלבשו על כל מיני אירועים שהיו בעבר. אז היום מי שמוביל את הוויכוח הזה, תל אביב וירושלים, ישראל פינקלשטיין באוניברסיטת תל אביב, ואמנון בנטור באוניברסיטת ירושלים. ואני אצטט ככה את בנטור שאמר לי פעם, אני לא אנטי דתי, אבל גם לא רחוק משם, ולעת זקנתי מצאתי את עצמי אורתודוקס. זאת אומרת, הוא בא ואומר את הדבר הבא, מי הרס את חצור? בואו נחשוב מי הגורמים הפוטנציאליים שיוכלו להרוס את חצור. אז אפשרות אחת זה להגיד שבחצור היה מרד פנימי. קמו התושבים, השכבת העמך, הפלבס של חצור, ומרדו באדוניהם.
שרון צוקרמן, תלמידתו וממשיכתו של אמנון בנטור, זה מה שהיא חשבה. היא טענה שחצור נהרסה על ידי כנענים. אז אפשרות אחת זה הכנענים. אפשרות שנייה זה הבריון של השכונה באותה תקופה, הגורם החזק פה באזור, אם תרצו, הפוטין של המאה ה-13 לפני הספירה, מצרים. בא הצבא המצרי והחריב את חצור, כי מי יכול על חצור חוץ מהצבא המצרי. האפשרות השלישית זה המסי של אותה תקופה. איזשהו גורם קטן שעושה הרבה מאוד נזקים על המגרש, ואלה הפלישתים שמגיעים, אנחנו מכירים אותם מהכתבים המצריים כגויי הים, הם מגיעים מהמרחב האיגי, מהמרחב של יוון, והם מתיישבים פה בארץ ישראל, אז הפלישתים גם הם בהחלט מועמד לעניין הזה. והגורם הרביעי, זה הסיפור המקראי, זה שבטי ישראל. אומר בנטור את הדבר הבא, אני לא רואה סיבה שכנענים יהרסו מקדשים כנעניים. זאת אומרת, אני יכול להבין למה הם הורסים ארמון, אבל למה להרוס מקדש? הרי התרבות היא אותה תרבות, הדת היא אותה דת, ואנחנו מוצאים כאן הרס מכוון של מקדשים כנעניים. אז אני מוריד את זה מהסיפור. מה קורה עם המצרים? אולי הצבא המצרי הוא זה שהרס את חצור. אומר בנטור, אני מוצא בחצור כ-20 פסלים מצרים שהתגלו עד היום, וגם הם נמצאו שבורים. מה גם שאנחנו יודעים שיש נוכחות מצרית בארץ ישראל באותה תקופה, אבל בעיקר בדרום. לא כל כך, לא בצפון. אוקיי, אז אנחנו מורידים גם את המצרים מהדיון. מה קורה עם הפלישתים? אומר בנטור, את הפלישתים קל לי מאוד לזהות. זה כמו ישראלי, אתם יודעים, אתם מכירים את המשחק הזה, שאתה מסתובב בחוץ לארץ בכל מיני מקומות, ואתה אומר, הוא ישראלי? אנחנו הגענו לאיזה פינה נחמדה בסלובניה, ישב שם זוג עם בגז פתוח, ואכלו ארוחת צהריים, אמרתי לאשתי, הם ישראלים. אמרתי, מאיפה אתה יודע? אמרתי, תסתכלי, הכלים החד פעמיים והקרקרים, הם ישראלים. אבל אמרנו, די להיות פרובינציאלים, לא ניגש אליהם, לא דיברנו עליהם. הלכנו, הגענו שם למפל היפה, ודיברנו בינינו, ואמרנו, רגע, להצטלם, נעשה זה, ואז האישה פונה לנו, אתם רוצים שאני אצלם אתכם? אמרתי לאשתי, את רואה? אמרתי לך. כן, אז איך מזהים פלישתים? זאת אומרת, איך מזהים ישראלים, אני יודע, אבל איך מזהים פלישתים? אפשר לזהות פלישתים, יש להם כלים מאוד מיוחדים. יש להם קרמיקה מאוד מיוחדת, הקרמיקה הפלישתית, בהשפעה של הקרמיקה האגייט, וקל מאוד לזהות אותם. ואומר בנטור, אני לא מוצא פה את הקרמיקה הזאת, הם פשוט לא נוכחים כאן. אם הם היו מגיעים לכאן וכובשים, אז הייתי מוצא את הנוכחות, ואני לא מוצא את הנוכחות הזאת, ולכן אין לי סיבה להניח שזה פלישתים. נשארתי רק עם הישראלים. ואומר בנטור את הדבר הבא, אני כמעט מצטט. הוא אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה לא הישראלים במובן של הדת הישראלית והמקרא וכל זה, אלא זה הישראלים הקדומים, זה משהו טיפה שונה, אבל אפשר להגיד שלא שייקספיר כתב את המחזות של שייקספיר, אלא מישהו אחר שחי הרבה לפניו וגם קראו לו שייקספיר. אז בסדר, הסתובבת סביב הזנב של עצמך, הגעת לאותו מקום. ולכן אומר בנטור, אני מתארך את חורבנה של חצור הכנענית, חצור הגדולה, חצור של תקופת הברונזה המאוחרת, לסביב 1230 לפני הספירה, ושם ארכיאולוגית אני יכול להראות שיש יסוד חדש שהרס חצוף, ברברי, טוב, ישראלים, הרס את כל התרבות המפוארת של חצור, ובמקומה הביא חלופה כל כך עלובה, שאני צריך להראות לכם אותה כדי שתבינו עד כמה היא עלובה, ובעצם הסיפור הכנעני של חצור מסתיים, ומכאן מתחיל הסיפור הישראלי. עוד נקודה אחת כדי להשלים כאן. מה זה? כן, המצרי אמרתי שלא, כי יש פה הרס גם של פסלים מצרים, ואנחנו גם לא מכירים נוכחות מצרית בצפון הארץ בתקופה הזאת. לא פלישתית ולא מצרית. כן, לא פלישתית, לא מצרית, לא כנענית, נשארנו עם על דרך השלילה נשארנו עם הישראלים. לא, למה בנטור שלילה את זה? על דרך השלילה הוא אומר, חלק מההרס של חצור של תקופת הברונזה המאוחרת, זה על ידי ניתוץ מכוון של פסלים כנעניים, של הרס של מקדשים כנעניים, לא גניזה כזאת כמו ש... הברונזאים המאוחרים לא הורסים את המקדשים של הברונזאים התיכונים. יש להם כבוד אליהם, הם גונזים אותם, הם מבטלים אותם, אבל הם לא הורסים אותם. לעומת זה, הברזליים הקדומים הורסים את המקדשים של הברונזאים המאוחרים, כנראה שהם לא בדיוק היה אכפת להם מהם. ולכן אומר אמנון בנטור, מבחינתי, מי שהורס את חצור של תקופת הברונזה, של תקופת הברונזה המאוחרת, זה יסוד אתני חדש שהגיע לפה לארץ, אנחנו מכירים אותו בתור ישראל, אנחנו מכירים אותו גם ממצבת מר נפתח, מצבה של מלך מצרי
הבן של רעמסס השני, המפורסם, נהוג לקשר אותו לפסח, ומר נפתח במצבה שהוא מציב בשנת 1208 לפני הספירה, הוא כבר יודע לספר על כך שהוא משמיד את ישראל. זאת אומרת, ב-1208 כבר יש יסוד אתני בארץ שנקרא ישראל, אומר בן תור, אני לוקח את זה 20 שנה קודם, ואני אומר, אותם ישראלים הם גם אלה שהרסו את חצור. מה שכן, בכל זאת לסייג, כשבן תור מגלה את המבנה הזה, הוא אומר, זה ארמון. והוא די דבק בעניין הזה, אבל עם הזמן קמים על זה כל מיני עוררין. למשל, במת הקורבנות שנמצאת שם בחוץ, למשל, צורת המבנה, ולכן גם בן תור בעניין הזה הולך טיפה אחורה. שרון צוקרמן טענה שזה בכלל לא ארמון, אלא מקדש. היא אמרה, את הארמון צריך לחפש שם למטה. שם למטה. אני חושב שגם בן תור בעניין הזה קצת יישר את הקו, ובפרסומים שגם הספר שלו, חצור, מטרופולין כנענית ועיר ישראלית. זה הספר שהוציא אמנון בן תור, ובו הוא בעצם סיכם, זה לא כתוב מעניין כמו הספר של ידין, אבל בהחלט קרי גם לבני אנוש, ופה הוא מסכם בעצם בעיקר את תוצאות החפירות שלו, סיכום 30 שנות חפירה, הוא מתייחס כמובן גם לדברים של ידין, אבל הוא לא חוזר על כל הסיפורים של ידין, אלא באמת מביא את העדכונים, וכאן הוא מתייחס למבנה הזה כבר בשם ארמון טקסי. זאת אומרת, זה לא בדיוק ארמון של באו לפה, אכלו, ישנו, שתו, אלא זה מין לשכה רשמית כזאת, זה חדר טקסים, זה סוג של דרך להגיד, אוקיי, אני מבין שזה לא הארמון המנהלתי, כאן אני לא אמצא את הארכיון, צריך לחפש את הארכיון במקומות אחרים, הוא עדיין מקווה למצוא את הארכיון, ואני מקווה שיום אחד באמת הארכיון הזה יימצא. עד היום כל המכתבים שהתגלו בחצור הם מכתבים שרובם התגלו באקראי, בכל מיני שפחים ודברים כאלה, אז לא, אנחנו לא יודעים להגיד בדיוק איפה היה המקור שלהם, אבל זה כנראה לא היה כאן. כנראה שהמבנה הזה הוא איננו ארמון, למרות שבשלט בחוץ עוד עדיין כתוב ארמון, אבל נראה שבאמת יותר נכון לפרש את זה כמקדש. מה עושים במקדש? אותם פיתסים מלאים בשמן, אלא מקדש מביאים גם מנחות, גם מביאים, המקדש הוא גם מקום שבו אפשר לשמור, כי זה מקום מקודש אז לא נוגעים בו, זה מיועד עבור הכהנים, זאת אומרת, יש סיבה למה במקדש יהיו גם הרבה מאוד מוצרי מזון, כמו שמן, חיטה ודברים כאלה, אבל כנראה שהפוקוס פה הוא פוקוס דתי, ולא פוקוס מנהלתי. שאלות? ירושלים, אני הייתי כרגע... מה תל אביב אומרת? כנראה שפינקלשטיין... כנראה שפינקלשטיין יאחר את כל הדברים האלה. אני רק יכול לספר לך שבסוף תואר ראשון למדתי אצל בן תור, למדנו על חצור, ופעם אחת עלתה איזושהי שאלה או משהו כזה, אז אמרתי, בוא נשאל את פינקלשטיין, מה הוא אומר? אז אמנון אמר לי, בבקשה, תתקשר. התקשרתי. לא הייתה תשובה, השארתי הודעה, וכמה ימים אחר כך אני מקבל טלפון מפינקלשטיין. טלפון כזה נחמד, מה נשמע וזה. אחר כך הבנתי שבהודעה שרתי, אמרתי מדבר אירן מאיר, הרבה פעמים מתבלבלים עם אהרון מאיר, ארכיאולוג מבר אילן, אין קשר משפחתי, אז מתל צפית, החופה של תל צפית, אז פינקלשטיין חשב שזה אהרון מאיר, אז הוא החזיר טלפון. ואז שאלתי אותו באמת, והוא לא מקבל את זה. זאת אומרת, הוא אומר, זה לא קשור לישראלים, זה גורמים אחרים. תראו, אני אתייחס לזה בהמשך, כי המחלוקת היא יותר משהיא על תקופת הברונזה, היא על המאה העשירית לפני הספירה. היא על המאה העשירית לפני הספירה, ולכן כשנדבר על שערי שלמה, נתייחס לעניין הזה. כן. בתקופה שידין חקר, העניין הזה שזה ישראלי או לא ישראלי, איך הוא התייחס לזה? לא, ידין לא היה לו ספק בעניין הזה. ידין עוד שייך לדור שהלכו עם התנ"ך ביד. הוא בא לחצור עם התנ"ך ביד, לא היה לו שאלה בעניין הזה. לא שהוא היה אדם דתי, אבל את התנ"ך הוא קיבל כפי שהוא. הדור הזה, אני עוד זוכר את אברהם בירן, כשהוא היה כבר בין 90 ומשהו, מה זה? חופר דן, אבל באיזשהו כנס בבר אילן, שאומר, זה היה אברהם, אני חושב שזה היה אברהם בירן, שאומר, התנ"ך לא צריך אותי כדי להוכיח. כאילו, התנ"ך מסתדר טוב מאוד גם בלעדיי.
אני מסתמך עליו, לא הוא מסתמך, לא הוא מסתמך עליי. היום, היום רואים את הדברים אחרת, ויש באמת ויכוח, אבל עיקר הוויכוח הוא באמת על המאה העשירית לפני הספירה, נזכיר את זה אחר כך. הסמיכות של המקדשים כאן שראינו למטה למתחם הזה, זה יותר תומך שזה מקדש ולא ארמון? אני חושב שכן, כי אנחנו מכירים את זה מהסיור בטבריה גם, זה ששטח שומר על האופי שלו, אזור מגורים ממשיך לשמש כאזור מגורים, ואזור מקודש ממשיך לשמש כאזור מקודש, ולכן מאוד הגיוני שאם החליטו לקבור את המקדשים, זה בשביל לבנות מעליהם מקדש אחר. זה מחזק באמת את הדעה שאנחנו מדברים על מקדש ולא על ארמון, למרות שיש בזה איזשהו משהו אולי טיפה חופף, אבל נראה באמת שזה יותר מקדש. כן. אוקיי, אז לגבי איפה היה, אז אם לא פה, איפה היה ארמון של חצור? מחשבה הייתה שאולי באמת זה שם, בשטח מם, במעבר, ואולי שם זה באמת האבן עם הארבעה חורים, שקעים עליה, זה המושב על המלך, אבל אין תשובה מספיק טובה, אין מבנה שהוא מספיק ברור ארמון. לגבי חיתוך של האבן, זה באמת שאלה טובה, כי עוד אין שימוש בברזל בתקופת הברונזה. האם אפשר להשתמש בברונזה כדי לסטט בזלת? אני לא יודע לומר, יש כאלה שאומרים שעשו את זה עם עקבות אבן, אני חושב שאפשר לעשות את זה גם עם עקבות של ברונזה, אבל אני לא יודע להתחייב על זה. הלבנים האבות ששחזרו פה, ממש בישלו פה עכשיו ועשו לבנים, ממש קטנו לבנים פה? לא בישלו, אפו. אפו, אבל ממש עשו כן. פה, הרשות העתיקות בנתה כאלה? לא, רשות העתיקות, מי שהמשמרת של, אין לי שום דבר נגד רשות העתיקות, אבל הפרויקט הזה הוא פרויקט של האוניברסיטה העברית, ומי שהמשמרת של חצור אורנה כהן, היא המשמרת, והיא פשוט לקחה כמה סטודנטים, אספו אדמה, יצרו את הלבנים האלה ושמו אותם חזרה במקום. יופי, אז חיסלנו את הכנענים, ובואו נדבר על השלב הבא. אני מזהיר אתכם מראש, הוא יהיה מאוד מאכזב. אתם רואים את האורתוסטטים למטה, זה אותו דבר, רק פשוט מבחוץ. אתם רואים כאן רחבה מרוצפת באותם חלוקי נחל, כבר ראינו בסרט הזה, כבר ראינו. רחבת החצר שמצפון לארמון, לארמון, למקדש, תקופת הברונזה המאוחרת. ואתם רואים בורות. עכשיו אמרתי לכם קודם שחלק מהרצפה לא השתמר וחלק נהרס במכוון. כדי להמחיש את העניין הזה הבאתי את התמונה הזו, כי בתמונה הזו רואים יפה משהו שאפשר לראות אותו בשטח, אבל הוא פחות בולט. רואים שבתוך רצפת חלוקי הנחל יש בורות עגולים, שזה נראה שמישהו ממש חפר פנימה. אז אם מישהו כבר חפר פנימה, שווה לחפור אחריו ולבדוק את העניין הזה. וכשחופרים את הבורות האלה, אז מוצאים בתוכם ממצאים. אז כבר שאלו אותי, רגע, אז זה גם גניזה? לא. כי גניזה זה מקום שבו אתה שם חפצים שיקרים ללבך ואתה כבר לא צריך אותם מצד אחד, או הם כבר לא שמישים כי הם מקולקלים או משהו כזה, ואתה לא רוצה לזרוק אותם לפח. נכון, בין אם זה ספרי תורה ישנים ובין אם זה המזלג העקום, אני כבר לא יכול לאכול איתו, אבל אני לא רוצה לזרוק אותו, אז אני שם אותו באיזשהו מקום. כל גבר ישראלי יש לו את הגניזה הפרטית שהוא שומר בה צינורות חלודים וברגים שבורים ודברים כאלה. נכון? גם אני, גם אני. לא, אני לא שונה מאף גבר ישראלי ממוצע. גם לי יש ערימות של ברגים כדי שיום אחד אני אצטרך בורג, אז אני... כן, ככה אבא שלי וככה סבא שלי, כולנו אותו דבר. וזה גם סוג של גניזה, אבל מה ההבדל? ההבדל הוא שאת הברגים האלה אני שומר במקום שבהם אני יכול, שבו אני יכול לגשת אליו, לקחת את זה. גניזה זה שאני כבר לא צריך את זה יותר, אבל אני לא רוצה לזרוק את זה בצורה לא מכובדת. זה לא מה שקורה כאן. כי מה שמוצאים בתוך הבורות האלה, מוצאים עצמות ושברי כלים, בעיקר כלי בישול, וקצת אבנים, וזה נראה שמישהו פשוט זרק את זה פנימה, סליחה על הביטוי, בור אשפה. בור אשפה זה נהדר. אנחנו ארכיאולוגים מאוד אוהבים בורות אשפה. בכלל, אנחנו ארכיאולוגים, עם קצת מוזר. אני חושב שאתם אוהבים בתי שימוש. בתור מישהו שזחל בתוך מערכת בתי שימוש עתיקה, אני יכול להגיד שאת צודקת. קודם כל, אנחנו אוהבים שכבות חורבן.
כי חורבן זה הקפאת מצב וזה דרמטי, ולכן זה נהדר שהארמון הזה נחרב בצורה אלימה. אנחנו לא מעודדים לאלימות, חס וחלילה, אבל אנחנו מאוד שמחים שזה קרה פעם. למה? כי אם הארמון הזה היה ננטש בצורה מסודרת, היו אורזים את הכל והולכים, לא היה לנו מה למצוא. אז אנחנו מאוד שמחים על הרס מכוון. אנחנו מוכנים להסתפק גם בפח השפע. זאת אומרת, אנחנו מוכנים שלפני שפינית והלכת, את כל מה שאתה לא צריך, תרכז ותזרוק לאיזשהו בור. אני אגיע אחר כך, אני כבר רוצה, אני כבר אמיין, ואז אני אדע, זאת אומרת, יכול להיות שאת הכלים של מי שחי פה כבר אין לי. זאת אומרת, הוא הלך, הוא לקח איתו, אבל את ההשפע שלו הוא השאיר, ולכן אני אדע להגיד לפחות מה הוא אכל ומתי הוא היה פה. בתוך הבורות האלה מתגלים כלי חרס המתוארכים לתקופת הברזל הראשונה. 1200 עד 1000 לפני הספירה. תקופת הברזל הראשונה מקבילה לנו למה שנקרא תקופת ההתנחלות. והאמת שלא התגלה כאן שום דבר חדש. כי התופעה של בורות ההתנחלות מוכרת היטב במחקר הרבה שנים לפני שחשפו אותה בחצור. וכשאנחנו שואלים את עצמנו, יופי, אז הסיפור התנכי מספר על כך שעם ישראל הגיע וכבש והרס והתיישב בכל מיני מקומות, ואחרי כל המלחמות הגדולות גם צריך לחיות. איך נראית הארכיאולוגיה של אותם ישראלים אחרי שהם הפסיקו להרוס את התרבות הכנענית והתחילו ליצור משהו משל עצמם? איך זה נראה? והתשובה היא, זה נראה כמו בתי ארבעת מרחבים, שתכף נגיע לראות, ובורות התנחלות. זאת אומרת, על חורבות, עכשיו נתרגם את זה לחצור, על חורבותיה של חצור הכנענית מתיישבים כנראה אותם כובשים שאין להם תרבות חומרית מפותחת, הם לא בונים בניינים וחומות ומקדשים, הם פשוט מתיישבים באיזושהי התיישבות הרעית כזאת, איזה סוג של אולי סוכות, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, או איזושהי בנייה מאוד מאוד דלה שלא משאירה אחרי הסימנים, והם יושבים פה במשך איזשהו פרק זמן, והדבר היחיד שהם עושים כאן זה לחפור בורות, לא בדיוק ברור לנו למה, למה חופרים את הבורות האלה, אבל לפני שהם עוזבים, הם זורקים פנימה את כל הזבל והולכים. את שואלת אותי היסטורית או ארכיאולוגית? כי ארכיאולוגית אני לא יודע לומר לך, כי אנחנו לא מבחינים בין השבטים. היסטורית אנחנו בנחלת נפתלי. הגליל המזרחי זה נחלת נפתלי. אז אני אזרום איתך, בסדר. מגיעים, לא שבטי ישראל, הצבא הגדול הזה, מגיעים אותם נפתליים שאחרי שחילקו את הארץ, הם באים לפה ואומרים, טוב, מה נעשה עכשיו עם כל המקומות האלה? אנחנו לא נבנה מחדש את המבנה הגדול הזה. נשב בחצר שלו, תשב כאן, כי זה שטח מיושר, נחיה את חיינו, ואת האשפה שלנו נזרוק לתוך הבור. אז אנחנו לא יודעים לדבר על ארכיאולוגיה נפתלית לעומת ארכיאולוגיה זבולונית, לא הגענו לרזולוציה הזאת, אבל אנחנו כן יודעים לדבר על ארכיאולוגיה ישראלית לעומת ארכיאולוגיה כנענית, על ארכיאולוגיה ברזלית לעומת ארכיאולוגיה ברונזאית. אגב, למרות שבתקופה הזאת עוד אין ברזל בארץ, כמעט ואין ברזל, הם לא משתמשים בברזל החברה האלה, הם לא חפרו את הבורות האלה עם כלי ברזל, הם חפרו את זה עם כלי ברונזה או כלי עץ או דברים כאלה, אבל זה כבר שייך לתקופת הברזל, וזאת כבר חלק מהארכיאולוגיה הברזלית הראשונה. הנה הגענו לתקופת, לשכבה הברזלית הראשונה בחצור. כן. זה קצת מושקע בשביל בור השפעה וגם בצפיפות שלהם? שאלה מצוינת, ולכן השאלה היא, אולי זה לא מספיק ברור, הבורות האלה כנראה לא נחפרו כבורות השפעה. בסוף זרקו לתוכם את ההשפעה. למה, למה חפרו אותם מראש? שאלה טובה. מאגורות. אז יכול להיות שזה מאגורות, אבל שוב פעם, אותה שאלה של אלעד, אז למה צריך כל כך הרבה מאגורות? כמה תבואה יש להם פה? המון קטניות, ותבדוק את הפולן, והיית מוצא. יכול להיות. אלה בורות כמו בתל דן. כמו גם בתל דן יש בורות התנחלות. בכל האתרים הישראלים, איפה שיש שכבת התנחלות מהברזל א', יש לנו בורות התנחלות. זה מה שהם מוצאים, בורות התנחלות. מה זה? לא מטויח. הם לא מטויחים. כן. למרות שמה שאנחנו נראה פה זה מברזל ב', אבל כן, אנחנו מוצאים את ההתחלה של בתי ארבעת מרחבים כבר בברזל א'. אוקיי, אז התחלנו את התקופה הישראלית. מה זה? התרבות של איסוף האשפה לא שרדה.
להפך, להפך. אחד, אני, כתושב הגולן שמכיר את חופי הכינרת אחרי, בסוף הקיץ, אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים, הרבה פעמים הישראלי המכוער הוא לא כל כך מכוער. הוא אוסף את ההשפעה שלו ושם אותה ליד הפח. אחר כך בעלי חיים מפזרים, הוא שם אותה על הפח. לא דואג ממש להכניס פנימה, אבל בהחלט של איסוף ההשפעה... עושים ילדים, תלמידים, והם עושים את העבודה. לא, לא. לא, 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 לא. אני אומר, צריך גם קצת לסנגר על הישראלי המכוער. לא, אני בכלל לא מגדירה ישראלי כמכוער. בגלל זה אני לא צריכה... לא, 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 הרבה פעמים אנשים אוספים את הזבל שלהם, אבל הם לא דואגים לקחת את זה הביתה. הם שמים את זה ליד הפח. בסדר, אז במקרה הזה הם שמו את זה בתוך הפח. טוב, יופי. אז אחרי... מה זה? פח זה גם עידן? פח. אז אחרי ש... אחרי שהחרבנו את חצור הכנענית והתחלנו את חצור הישראלית, אנחנו קופצים מדרגה ואנחנו עוברים כבר אל חצור כעיר מבוצרת, וזה לוקח אותנו חזרה אל השער. קחו קצת צל בכיסים כי יש עכשיו שמש ונעבור לשם. עכשיו הוא סיפור מוכר, אבל אי אפשר לעבור פה ולא לספר אותו. כאשר ידין חופר כאן ב-55 הוא מוצא שער. השער הזה בנוי משישה תאים. אסביר רגע את המונח. אסביר רגע את המונח כדי שיהיה ברור לכולם. שער בעת העתיקה זה לא דלת. זה לא דלת, זה מבנה. זה מבנה שדרכו נכנסים לעיר, מין מבואה כזאת. המבנים האלה בנויים בדרך כלל מתאים. זאת אומרת, יש לי... זה הבחוץ, נסמן את הבחוץ ונכתוב חוץ. חוץ. בסדר? זה גם, ככה זה מתאים לפה. יש את חוץ העיר ואת פנים העיר, ואני רוצה להיכנס פנימה, וכשאני נכנס יש מבנה שיש לו חדרים בצדדים. אז אם יש לי שני חדרים, קוראים לזה שער שני תאים, אם יש לי שניים בכל צד, אז זה כבר ארבעה תאים, ואם יש לי שלושה, אז קוראים לזה שער שישה תאים. ופה הוא מוצא שער של שישה תאים. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ובמקרה הזה עוד שליש על התנהגות טובה, גם שני מגדלים. זה השער של חצור. את התאריך של השער הזה מתארך ידין למאה העשירית לפני הספירה. המאה העשירית לפני הספירה זה ימיו של שלמה. שלמה המלך הוא הבנאי הגדול של המאה העשירית לפני הספירה, עוגן כרונולוגי, מסע שישק. מסע שישק מתרחש בשנת 925 לפני הספירה, בשנה החמישית לבנו של שלמה, זאת אומרת ששלמה הוא במחצית הראשונה של המאה העשירית לפני הספירה. סביב 970, 60, 50, משהו כזה, סדר גודל. והוא הבנאי הגדול על פי המתואר במקרא. יופי, אז אם כן, יש לנו שער של שישה תאים, מאה עשירית לפני הספירה, שלמה, מעולה. עכשיו אומר ידין את הדבר הבא, אני לא הראשון שמגלה שער של שישה תאים מהמאה העשירית לפני הספירה. עשו את זה לפניי, החופרים של אוניברסיטת שיקגו, בפרויקט הגדול של החפירה בתל מגידו, מאמצע שנות ה-20 עד אמצע שנות ה-30, פרויקט גדול של חפירה בתל מגידו, לא ניכנס לכל הסיפור של מגידו, מעניין בפני עצמו, ושם הם מוצאים שער של שישה תאים, ומתארכים אותו למאה העשירית לפני הספירה לשלמה. יופי! עכשיו הולך ידין אל התנ"ך. ובספר מלכים נאמר על שלמה המלך, שבנה את בית השם, את בית המקדש, ואת ביתו, זאת אומרת את הארמון שלו, ואת המילו, איזשהו מקום בירושלים, ואת חצור, ואת מגידו, ואת גזר. אומר ידין את הדבר הבא, אם אני בחצור גיליתי שער של שלמה והאמריקאים במגידו גילו את השער של שלמה, אז מן הסתם צריך להיות שער של שלמה גם בגזר. הולך ידין לגזר, זאת אומרת הוא לא הולך פיזית, כי את גזר כבר חפרו. גזר נחפרה בראשית המאה ה-20 על ידי ארכיאולוג בריטי בשם מקליסטר, שעשה שם חפירה נוראית. דחפורית. טוב, זה תחילת המאה ה-20, עוד לא ידעו מה שאנחנו יודעים היום, אבל מקליסטר
חפר את גזר בתעלות תעלות, וכל פעם שהוא חפר תעלה אחת, הוא זרק את הממצא, את האדמה, והשברי החרסים והכל לתעלה הקודמת, ועשה שם בלגן שלם. אבל מקליסטר, בספר שלו, מפרסם את הציור הבא. ובציור הזה, ועל הציור הזה הוא כותב, Plain of the Maccabean Castle of Gezer, התוכנית של הארמון המכבי של גזר. מה הקשר למכבים? התשובה היא, יש תשובה טובה. אנחנו מכירים בגזר, אנחנו מכירים מספר מכבים שנאמר ששמעון החשמונאי כובש את גזר, ואנחנו מכירים כתובת ביוונית מגזר, יחרב ביתק של שמעון. טוב, היא לא בערבית, אבל כתוב אותה ביוונית, יישרף ביתו של שמעון. כנראה שאיזשהו עבד או שבוי יווני, הוא עסק בבנייה של הארמון המכבי בגזר, והוא כתב את הקללה הזו. ואומר מקליסטר, הנה, יש לנו פה את הקירות ואת החדרים של הארמון המכבי בגזר. ידין הולך אל הדוח של מקליסטר ואומר, אתה לא הבנת, אנחנו רואים כבר 50 שנה אחרי, אתה לא הבנת. מה שרואים כאן, ואני אתמקד רגע בחלק אחד, מה שרואים כאן זה לא ארמון, זה לא מכבי. מה שאנחנו רואים כאן זה חומה, חומת סוגרים, כמקובל במאה העשירית לפני הספירה. זאת אומרת, לא קיר אחד עבה, אלא רצף של חדרים, כנאמר על יריחו, על רחב ביריחו, כי ביתה בקיר החומה, ובחומה היא יושבת. אז הנה חדרים בקיר החומה. ומה שיש פה זה בעצם חצי שער. בעיני רוחנו נדמיין את החצי השני, את הדבר הזה. זאת אומרת, מקליסטר מוצא צד אחד, ואנחנו נשחזר צד שני, והנה לנו שער ששת תאים וחומת סוגרים, כמו כאן בחצור, שער ששת תאים וחומת סוגרים, היא נמצאת כאן, אני אראה לכם את זה רגע בתרשים, ואחר כך כשתעמדו פשוט תסתכלו. הנה. אנחנו נמצאים פה בשער, והקיר שהולך לכיוון ההוא, וגם קיר שהמשיך לכיוון ההוא, זה חומת סוגרים. אומר ידין, שלמה בונה חומות סוגרים ושערים של שישה תאים. מצאתי את זה בחצור, מצאו שער כזה במגידו. הנה שער כזה גם בגזר, והכל טוב ויפה, סגר את הסוגיה. הוא לא טרח, הכל של שלמה. שלמה, לפי ידין. ידין היה איש מאוד, מאוד נחרץ, והוא לא טרח ללכת לבדוק את זה בשטח. במגידו הוא כן הלך לבדוק, ויש על זה דיון שלם, ארמון 6,000. עזבו, לא ניכנס לזה. אבל בגזר הוא לא טרח לבדוק בשטח. ב-1964 מגיעה משלחת ארכיאולוגית אמריקאית לתל גזר, והיא כן בודקת את זה, והיא כן הולכת לחפור את ה-so-called שער שלמה בגזר, ומה היא מגלה? היא מגלה שזה בדיוק כמו שידין אמר. אחת הדוגמאות הטובות בארכיאולוגיה הארץ ישראלית לכך שאתה מניח הנחה, אתה בודק אותה בכלי הניסוי הארכיאולוגיים החפירה, אתה יודע או אתה מניח שאתה הולך למצוא משהו מסוים ואתה גם באמת מוצא אותו. זאת אומרת, אם אתם חושבים שאנחנו ארכיאולוגים עובדים רק בשיטת המצליח, בואו נחפור ונראה מה יוצא, אז אני אומר לכם לא. אנחנו גם חושבים על מה שהיה עד עכשיו ומניחים הנחות. לפעמים אנחנו מגלים שזה לא נכון, אבל לפעמים אנחנו מגלים שאנחנו לא כאלה טמבלים ולא סתם מספרים סיפורים, אלא באמת מפרשים נכון את הממצא, והנה בא הממצא הלכאורה לא צפוי, מסתבר שהוא כן היה צפוי והוא כן מוכיח את הדברים. אני חייב להשלים את הדיון הזה ולומר שהנחרצות של ידין שאמר שער שישה תאים, חומת סוגרים, זה מהעשירית לפני הספירה, אחר כך בנו אחרת, היום היא פחות מקובלת. יש שערי שישה תאים גם במקומות נוספים, ולאו דווקא מהמאה העשירית לפני הספירה. לגבי המאה העשירית, זה דיון אחר, אני אולי אחר כך אגיד עליו כמה מילים, אבל העובדה שהיום אנחנו מכירים גם שערי שישה תאים לא בחצור מגידו וגזר, ולא מהמאה העשירית לפני הספירה, לא שוללת את ההצעה של ידין, וגם אם הוא טעה, עדיין כסיפור של
ארכיאולוג שחפר ולא הבין את מה שהוא ראה, פרסם את זה, בא מישהו אחר, קרא את הדוח של זה שחפר ואמר, אתה חפרת ולא הבנת, ומישהו שהלך ובדק את זה ומצא, עדיין זה באמת קלאסיקה, קלאסיקה ארכיאולוגית. יופי. אז אחרי שדיברנו על מקדשים וארמונות ומלכים ועניינים, בואו נעבור גם קצת לחיי יומיום. אני ניגש לראות פה בית מגורים. כי השער הוא לא רק נקודת מעבר, הוא נקודת ריכוז. או השער או לידו. זה, אולי נעשה פעם סיור בתל דן, שם זה הרבה יותר נוכח, אז שם נדבר על העניין הזה. טוב. אנחנו ארכיאולוגים כבר... התוודעתי, נכון? גילוי נאות, כבר אמרתי שאנחנו ארכיאולוגים אוהבים לעסוק בעיקר במונומנטלי. אבל, היתרון הגדול שלנו לעומת ההיסטוריונים, זאת אומרת, היתרון הגדול שלנו, חוקרי התרבות החומרית, השרידים הפיזיים שנשארים בשטח, לעומת ההיסטוריונים, שהם שבועים בידיים של מי שטרח לכתוב את הדברים לפני ככה וככה שנים, היא שאנחנו יודעים לנהל שיח ישיר עם האנשים הפשוטים. כשאנחנו קוראים את התנ״ך, אז התנ״ך מספר לנו כל מיני סיפורים שחשובים לתנ״ך. אני לא מזלזל בתנ״ך, אבל בסוף אני שבוי בידיים של מי שכתב את הדברים. אני לא יודע באמת מה חשבו האנשים הפשוטים ואיך הם חיו, כי אתם יודעים, היסטוריה בעיקר מתעסקת בה, מישהו הגדיר את זה פעם, אנשים לקחו את ההיסטוריה של את תולדותיהם של המלכים והפכו את זה להיסטוריה של העולם, אבל זה לא ככה. נכון? זאת אומרת, עם כל הכבוד לשליטים ולמלחמות, יש עוד כמה דברים, כמו הבדיחה המפורסמת, על ההוא שאמר, אצלנו בבית יש חלוקה, אני מחליט על הדברים החשובים, ואשתי מתעסקת בכל הדברים הלא חשובים, שאלו אותו מה הדברים, הוא אומר, אני מחליט אם יהיו מלחמות ומי ינצח בגביע העולם, ואשתי מחליטה מה אוכלים ואיפה הילדים ילמדו ואיפה נגור. אז ההיסטוריה באופן מובנה, היא מתעסקת בעיקר בדברים הגבריים, הגדולים, ופחות בחיי היומיום. וזה היתרון של הארכיאולוגיה. כי הארכיאולוגיה יודעת לדבר גם עם האישה בבית, ולא רק עם הגבר בפרלמנט שברבר את עצמו לדעת. ואחד הדוגמאות הטובות לעניין הזה, זה כאן. הדבר, מעין הדבר הזה, בתי מגורים. בתי מגורים. אז אנחנו נמצאים... בבית מגורים מתקופת הברזל, פה זה כבר ברזל 2, זה כבר חצור הגדולה יותר, לא ממש ההתחלה המצ'וקמקת שראינו שם. אם קודם דיברנו על בניית ארעי ומשאירים אחריהם בורות שלא בדיוק ברור לנו למה הם שימשו, כאן ברור לנו שמדובר על בית מגורים, לא על מבנה ציבור. הערה חשובה, המבנה הזה לא נחשף כאן, הוא נחשף שם. והוא עבר הנה. הוא עבר הנה. כולל הרצפה. עוד דבר שמתקשר לדברים שדיברנו עליהם קודם. אנחנו רואים לידינו מבנה עם שתי שורות של עמודים. זה, חצי ממנו חשף הארכיאולוג הבריטי גרסטנג ב-1926. וגם הם שניהם ביחד היו שם. ידין בשנות ה-50 משלים את חשיפת המבנה שגרסטנג חשף, וזה מבנה של מחסן. מבנה מחסנים, ומשלים וממשיך וחושף את בית המגורים הזה, שזכה לכינוי בית של יעל, זה לא ספר הילדים מפורסם, פשוט זאת הסטודנטית שניהלה פה את העבודה, אז לכן בית יעל. ואמנון בנטור ב-1990, כשהוא חוזר לכאן, הוא מחליט שהוא רוצה לחפור שם, ולכן הוא מעתיק את המבנים, עושים כאן איזושהי בדיקה, רואים שפה, זה בסדר, אין איזה משהו מאוד דרמטי, ופשוט מעבירים את הכל קומפלט משם הנה. זה מותר מדעית? זה מותר מדעית. זה כי הוא לא נראה טוב. המקום שם זה המקום של הארכיאולוג. הוא רצה להעמיק. זה מותר מדעית. זה מותר מדעית, וזה גם מותר, לא, וזה גם מותר אתית, מבחינת האתיקה הארכיאולוגית, למה? למה? תראו, הוא יכול היה פשוט להרוס ולחפור למטה, כי זה כבר צולם ותועד ופורסם והכל בסדר. הוא החליט שהוא כן רוצה להראות, להנחיח בשטח בית ארבעת מרחבים ומבנה מחסנים מתקופת הברזל, ולכן הוא מחליט להעביר את זה ולא רק להרוס. וכשהוא עושה את זה, הוא לא גורם נזק למה שנמצא פה למטה. זאת אומרת, אם מחר אתה תחליט שאתה רוצה לבדוק מה יש פה למטה, אתה יכול עדיין לחפור. ולכן זה בסדר. לכן זה בסדר, ואין עם זה בעיה. אז מה יש לנו כאן?
יש לנו כאן את המודל של בית מגורים בתקופת הברזל, מודל המכונה בית ארבעת מרחבים. לסרטט את זה כדי שנבין מה מדובר. אז בית ארבעת, המודל של בית ארבעת מרחבים זה מלבן, שמחולק לארבעה מרחבים. אני בכוונה לא אומר חדרים. יש לנו מרחב אחד רוחבי, ושני מרחבים, שלושה מרחבים אורכיים. אחד, שתיים, שלוש וארבע. בסדר? אחד, שתיים, שלוש וארבע, ולכן ארבעה מרחבים. עכשיו נתחיל לשחק עם זה, בסדר? ככה. ניקח את הקיר הזה, אני עושה את זה בהתאמה למה שאנחנו רואים כאן. ניקח את הקיר הזה ונחתוך אותו. במקום קיר יהיו לנו עמודים. הנה העמודים. זאת אומרת שכאן יש לנו מרחב שהוא לא באמת מרחב סגור, הוא מקורה, יש על הדבר הזה עומדים עמודים, אבל הוא לא באמת מרחב, לא באמת מרחב סגור. ועוד דבר, כמו המרחב הזה, מרחב, המספורים הקראיים, בסדר? לא, זה יכול להיות אפשר לשחק את זה אחרת, כמו המרחב הזה המרכזי, הוא מרוצף באבנים. המרחבים זה וזה אינם מרוצפים באבנים, זה לא במקרה. במבנה הזה שבו אנחנו נמצאים, מרחב מספר 2 למעשה מחולק לשני חדרים, או שלושה אפילו, ולכל אחד מהם יש כניסה נפרדת. כניסה אחת וכניסה שנייה, ובאמצע אין חיבור. אותו דבר גם מאחוריי. בפועל אנחנו רואים כאן שני פתחים וקיר. זאת אומרת, מרחב מספר 1 בעצם מחולק ל-1 א' ו-1 ב'. אז אנחנו רואים כאן תוכנית קצת יותר משוכללת. באותה מידה אנחנו יכולים לראות גם בתי ארבעת מרחבים שהם בעצם כוללים רק שלושה מרחבים. אז גם דברים כאלה יש, אבל אנחנו עדיין נמצאים באותו מודל. זאת אומרת, דירת ארבעה חדרים בראשון מערב, גם אם במקרה עם שלושה חדרים היא עדיין דירת ארבעה חדרים בראשון מערב. הוא הרבה יותר גדול משניים אחרים. מה זה? המרכזי הרבה יותר רחב משניים אחרים. לא, לאו דווקא, לאו דווקא. לא, לא בצורה, לא נראה לי שזה במובהקות סטטיסטית. הוא קצת יותר רחב, אבל לא. יופי. מה המשמעות? שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. זה לא תמיד הם כאלה מסיבים. כאן פשוט בחצור, הכל בסטנדרט יותר גבוה. אבל בואו רגע נשאל למה משמש כל דבר. רק עוד, רק כדי שתאמינו לי שזה לא המצאה חצורית, זה לא הבית החצורי. הנה דוגמה לשחזור של בית ארבעת מרחבים בעיר דוד בירושלים, מה שנקרא בית אחיאל. בית אחיאל זה בית ארבעת מרחבים, בית מגורים מתקופת הברזל בירושלים, קוראים לו אחיאל כי פשוט מצאו שם חרס שכתוב עליו אחיאל, אז קוראים לו ככה, אבל זה בית ארבעת מרחבים. והדברים האלה מתגלים בארץ בכל מקום. מה עושים עם כל מרחב כזה? כאן בחצר אנחנו רואים מתקן לייצור שמן, בית בד. זאת אומרת, כאן בחצר יש שימושים שהם שימושים של מלאכה. חדר שהוא לא חדר, אלא מרחב שהוא לא סגור לגמרי, אלא פתוח עם, בין העמודים ומרוצף בריצוף חזק, יכול בהחלט לשמש למשל כדיר, לא הייתי אומר אורווה כי הם לא יחזיקו סוסים, אבל אולי לחמור או לשור, שבוטשים את הקרקע ומעלים הרבה מאוד אבק ולכן עושים רצפה קצת יותר חזקה. וגם המרחב המרכזי שיש היום ויכוח אם הוא היה פתוח, אם זה חצר או שהכל היה מקורה, אני חושב שזה כן היה חצר, זה כן חצר, ולמה חצר? זאת אומרת, למה אני חושב שזה היה חצר? בגלל הריצוף הזה. בחדרים המקורים אין בעיה של גשם שיורד ואז אין בוץ, אבל בחצר אם לא יהיה לך ריצוף חזק, אז הכל יהיה לך בוץ. אז תורכים ועושים ריצוף כמו שצריך. אז יש לנו שני חדרים שהם כנראה חדרי מגורים. פה הם מחולקים, כל אחד מחולק לשני, אבל לא משנה, יש לנו חדרי מגורים. יכול להיות שיש לנו גם קומה שנייה, פה לא התגלו מדרגות, אבל יכול להיות שיש לנו גם קומה שנייה. יש לנו פה איזשהו משהו שהוא סוג של מחסן, דיר, או משהו כזה, ויש לנו את החצר שמשמשת לכל מיני דברים, יש פה איזה אגן אבן, ויש פה את הבית בד, ויכולים לעשות פה כל מיני דברים, אולי לבשל, להבעיר מדורה, כל מיני דברים שעושים בחצר.
וזה הסטנדרט. יש לזה וריאציות, אבל זה הסטנדרט. עכשיו אני רוצה ללכת עם זה עוד צעד קדימה, אבל אני רוצה בעניין הזה ללכת בעקבותיו של פרופסור אבי פאוסט מאוניברסיטת בר אילן, ששם לב לתופעה מאוד מעניינת. הוא לא הראשון ששם אליה לב, אבל בית ארבעת מרחבים זה דגם שקיים בארץ ישראל רק בתקופת הברזל, לא אצל הכנענים לפני ולא אחר כך. יש את המודל של בית חצר, או חצר פנימית או חצר חיצונית, אבל לא הדגם הזה. אז דבר ראשון, הדגם הזה הוא אופייני, הוא מגיע בתחילת תקופת הברזל ונעלם בסופה, תקופת הישראלית בראשיתה ובסופה. ועוד דבר מעניין, הוא שם לב שלא רק הבתים בנויים בצורה הזאת, אלא גם הארמונות והמצודות, זאת אומרת גם מבנים שנבנו לא לצורכי בית מגורים רגיל, הם בנויים באותו דגם, באותו רעיון. זאת אומרת שיש פה משהו שהוא נמצא בתשתית התרבות של התקופה, ולא רק ככה הסתדר להם לבנות. וזה לא בית קטן וצפוף, זה בית די מכובד. ושואל את עצמו, שואלים את עצמם בכלל חוקרים, למה אנשים בנו דווקא בדגם הזה? אז ניתנות כל מיני תשובות. יש כאלה שאומרים, זה פשוט מאוד נוח. זה נוח שיש לך מקום לאחסן את בעלי החיים, זה נוח שיש לך חצר פנימית שהיא מופרדת מכל מה שקורה בחוץ. טוב, יש עם זה אבל בעיה. אם זה דגם כל כך מוצלח, למה הוא לא היה קודם ולמה הוא לא המשיך אחר כך? זאת אומרת, האינסטינקט של להגיד זה פשוט פרקטי, היא בעייתית. היא בעייתית. האדם, יופי. אז עכשיו, וזה מהות הארכיאולוגיה, לנסות להיכנס אל ראשם של האנשים שבנו בצורה הזאת, והאם מה שהניע אותם היה רק פרקטיקה, או שאולי יש פה דברים אחרים, אולי יש פה עניין, אולי יש פה עניין דתי. אולי יש פה עניין דתי. יש כאלה שאמרו, כן, בתוך הבית הזה יש חדרים שאפשר להפריד אותם, העובדה שאין מעבר בין החדרים מאפשרת להפריד, ושאני אוכל לא להיכנס לחדר הזה. זאת אומרת, היום אני כדי להיכנס לחדר השינה שלי, צריך להיכנס לבית, לסלון, מהסלון למסדרון, מהמסדרון לחדר השינה. אני חייב לעבור בסלון. אם בסלון קורה משהו שהוא לא בסדר מבחינתי, או לא נוח לי, או לא יודע, אני בבעיה, אני לא אוכל להיכנס לחדר. תעשה יחידת דיור עם כניסה מבחוץ. אז תעשה יחידת דיור עם כניסה מבחוץ, בסדר. לא, זה מה שעושים היום. נכון. אם אני רוצה להזכיר חדר אצלי בבית, אני חייב שתהיה לו כניסה נפרדת, אחרת הסוחרים פשוט ייכנסו לי דרך הבית כל הזמן, אז אני חייב לעשות כניסה נפרדת. במה זה למשל פוגש את העניין הזה? אז היה מי שהציע שבחברה העתיקה, בעת העתיקה, יש מצבים שבהם חלק מהמשפחה צריך להיות מופרד משאר המשפחה. יפה, נשים בזמן המחזור החודשי, אנחנו מכירים את הספר האוהל האדום, יש חברות בעולם שבהם נשים בשעת המחזור החודשי, הן יוצאות מחוץ לכפר, הן לא יוצאות מחוץ לבית, הן מופרדות, אז כדי שאני הגבר לא אצטרך לעבור דרך החדר שבו נמצאת אשתי שהיא עכשיו במחזור החודשי, אני צריך שיהיה לה איזשהו חדר עם כניסה נפרדת. אני רוצה רגע להרער על זה. אז יש בכלל הפרדה, אבל כאן אנחנו באותו בית. אוקיי, בסדר, אז אולי זה לאישה אחת, וזה לאישה שנייה, וזה גם אפשרות. אני אגיד אבל משהו לגבי העניין של הפרדה. תראו, לבנות בית שמותאם למחזור החודשי של האישה, זה קצת מוגזם. למה? לא מסיבה אולי שאתם חושבים, מסיבה מאוד פשוטה. בית העתיקה, כדי שלמשפחה יהיו 2-3 ילדים, צריכים להיות 10 הריונות, שחלקם הסתיימו בהפלות טבעיות, וחלקם הסתיימו בלידה מוצלחת, אבל הילד ימות בגיל שבועיים מצהבת, או בגיל שנתיים מדלקת ריאות. רוב, אנחנו יודעים שהרפואה המודרנית בעצם שינתה, התפוצצות האוכלוסין היום בעולם, זה לא רק כי אנחנו יולדים יותר, אלא כי אנחנו מתים פחות. אנחנו מתים פחות. ובעת העתיקה, כדי שבסוף, וזה בהנחה שהיא לא מתה בשעת לידתה, אבל
אם היא מגיעה באמת לגיל מבוגר, בדרך היא צריכה ללדת, לא יודע, 6, 7, 8 פעמים, כדי שבסוף, יהיה לה ילדים, 2, 3 ילדים גדולים. ואז, כשאישה בהיריון 9 חודשים, אין לה בעיות כאלה של מחזור חודשי, וכשהיא מניקה 2 כי אין מטרנה ודברים כאלה, והילד לא הולך לגן, אלא היא מניקה אותו, מזה הוא ניזון, במהלך ההנקה פיזיולוגית, היא לא נכנסת שוב, היא לא יכולה להיכנס שוב להיריון, כי אז לא יהיה חלב. זה הפיזיולוגיה של בני האדם, ולכן בעצם היא לא כל כך הרבה פעמים במחזור חודשי. לא שווה לבנות חדר מיוחד רק לעניין הזה. זאת לפחות דעתי. מהסיבות האלה ואחרות, אבי פאוסט מציע הסבר אחר. והוא מציע את ההסבר הבא, זה נקרא את שיטת גישת הנגישות. זה לא קשור לכיסאות גלגלים, כי אתם רואים שאין פה נגישות לכיסאות גלגלים, זה עניין אחר. כשאנחנו מסתכלים על המבנה הזה, אנחנו רואים שיש בו דבר מאוד מעניין. נכנסתי מהרחוב אל החצר, עכשיו אני רוצה להיכנס לחדר ההוא. כמה פתחים אני צריך לעבור? אחד. לא, כי... נכון, הוא שימש כאן רק איזשהו מחסן, השרה שזה קצת מלמעלה, אבל... נכנסתי לחצר, אבל מי כאן מהחצר, כדי להיכנס לחדר ההוא, יש לי לעבור פתח אחד. כדי להיכנס לחדר הזה, למרחב הזה, יש לי פתח אחד. כדי להיכנס לחדר משמאל, יש לי פתח אחד. כדי להיכנס למרחב הזה, יש לי פתח אחד, וביניהם אין פתחים. זאת אומרת שאם אני חושב על זה בצורה גרפית, יש לי פה פירמידה שטוחה. אין מסדרון. אין פה היררכיה של חדרים. אתם רוצים שאסביר לכם מה זה אומר היררכיה של חדרים? בבקשה, יחידת הורים. מה זה אומר יחידת הורים? זה אומר שמתוך חדר... אני הבנתי לילד נער או לסבא וסבא. רגע, אבל אני אגיד... לא יחידת הורים של היום. רגע, שנייה. רגע, אני אגיד יחידת... בכוונה אני אומר יחידת הורים. למה? החדר הכי חשוב בבית, החדר שאליו הכי קשה להיכנס... זה היחידת הורים, זה השירותים מקלחת של ההורים. למה? כי אם אני רוצה להיכנס אל יחידת ההורים, לי בבית אין, אבל בבתים היום הזה, אתה צריך להיכנס לסלון, מהסלון למסדרון, מהמסדרון לחדר השינה, ומחדר השינה אל יחידת ההורים, אל השירותים מקלחת של ההורים. אל המטבח לא, המטבח נכנסים מהסלון. הסלון פתוח לכל אחד. כל אורח שמגיע יושב בסלון. המטבח... אולי לא תמיד פתוח לכל אחד, לא נעים לי שיכנסו אורחים אליי למטבח ויראו את כל הבלגן, אבל בהרבה בתים המטבח בעצם פתוח לסלון, אין ממש הפרדה פיזית. ברוב הבתים היום כבר לא בונים מטבח שהוא ממש חדר סגור. חדר השינה זה בכלל משהו ש... אגב, לא רק לי להארח אתכם, גם לכם להתארח אצלי. זאת אומרת, כשאני מגיע לאיזשהו בית ואני שואל איפה השירותים ואומרים לי, כנס לחדר השינה, ומשם, זה לא נעים להיכנס לחדר שינה של מישהו אחר, לפחות במושגים התרבותיים שלנו. עליהם לא הייתה בעיה, כי השירותים היו מחוץ ליישוב, אבל הרעיון הוא שככל שאני צריך לעבור יותר פתחים בדרך לחדר, זה אומר שהחדר הזה הוא יותר חשוב. אם אני רוצה להיכנס היום לפגישה עם ראש הממשלה, אני צריך לעבור את השין ג' שמחוץ לבניין, את השין ג' שבכניסה לבניין, את המזכירה שבחדר המבוא, ורק אז אני נכנס אל ראש הממשלה עצמו. ככל שיש לי פחות מדרגות בדרך, זה אומר שמי שנמצא בפנים הוא פחות חשוב, או אם תרצו בצורה אחרת, ככל שיש לי דרך פחות ארוכה לעשות מבסיס הפירמידה לראשה, זה מה שאנחנו קוראים פירמידה שטוחה, זאת אומרת, זה חברה יותר שוויונית. חברה יותר שוויונית. אם אני צריך לעבור 8 מזכירות, אז יש מרחק, יש דיסטנס מאוד גדול ביני לבין מי שנמצא בצמרת. אם אני צריך לעבור בתוך, בסך כל מזכירה אחת, זה אומר שהחברה היא חברה יותר שוויונית. אנחנו חיים היום, אם נשווה, למשל, לא ממש מכיר, אבל אני חושב על החברה הבריטית לעומת החברה הישראלית. האתוס הישראלי של היום מדבר על זה שעזוב, כולנו היינו בצבא, כולנו... סבא שלנו הגיע מטוניסיה או גרמניה, אנחנו דומים, כאילו אל תתנסה עליי. נכון, זה מאוד ישראלי, אנחנו כולנו אותו דבר. זה חלק מהאתוס שלנו. אין אצלנו את הדבר הזה שיש מישהו שהוא ממשפחת הצולה, ואבות אבותיו ישבו בטירה. אנחנו היום, הישראלים המודרניים, הפירמידה שלנו היא מאוד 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 שטוחה. פרופסור ג'ונתן פרייס פעם המשיל את זה בהקשר אחר, הוא אמר, גדלתי 40 שנה בארצות הברית,
מעולם לא ראיתי את הנשיא. אני חי 10 שנים בירושלים, כבר 3 פעמים פגשתי את ראש הממשלה. פעם עברתי ברחוב, ובדיוק זה, פעם עברתי באיזה בית קפה, והוא בדיוק... אנחנו חיים בחברה עם פירמידה מאוד מאוד שטוחה. אומר אבי פאוסט, גם החברה הישראלית הקדומה היא חברה מאוד שוויונית. חברה מאוד שוויונית. אין פה את ההיררכיה של חדר, חדר לפנים מחדר, חדר בחדר, כמו שזה נקרא במקרא, אלא העובדה שבתי המגורים שלנו הם מאוד נגישים, שהמצודות שלנו והארמונות שלנו נראים באותה צורה, מעידה על איזשהו אתוס מאוד שוויוני שיש בחברה הזאת. ולתפיסה הזאת אני רוצה רגע לחבר משהו שהביא חוקר אחר בהקשר אחר, דוקטור יצחק מייטליס, בספר שהוא כתב שנקרא לחפור את התנ"ך, הוא מתייחס לתופעה מאוד מעניינת. אתם יודעים שאחת הבעיות, אחת הסיבות שיש לנו מחלוקת לגבי המאה העשירית לפני הספירה, כן שלמה, לא שלמה, כן דוד, לא דוד, היא עובדה מאוד פשוטה, שכשאתה רוצה לבוא ולטעון שאת השער הזה בנה שלמה, תראה לי איזה כתובת. הרי היום כל שר תחבורה זמני דואג לשים שלט גדול, כביש מספר 6789, מי המתכנן, מי השר הממונה, מתי זה, נכון? אתה רוצה להנציח את עצמך שידעו שאתה עשית, אני, נכון? אנחנו מכירים מהעולם העתיק מלא כתובות של מלכים, שאני עשיתי, אני בניתי מצבת מישה, מצבת מר נפתח, מצבת אחיש, מלך עקרון במוזיאון ישראל, מצבת דן, יש לנו מלא מלא מצבות. ואופן מפתיע, אין לנו אף כתובת שמנציחה את שלמה המלך. אומר מייטליס, נכון, אבל גם אין לנו אף כתובת שמנציחה את חזקיהו המלך. כתובת השילוח המפורסמת שהם... מי שבנה לא עשה מצבות. כתובת, בדיוק, כתובת השילוח המפורסמת, אמנם עכשיו פרופסור גרשון גליל טוען שהיו עוד שורות מעל, עוד שורות מתחת, אבל חכו, בואו נחכה לפרסום ונראה, בינתיים, לי לפחות זה לא נראה. הכתובת הזאת, שכבר מצאנו את הכתובת, כבר יש תיאור, למה לכל ארוחות לא כתוב, אני חזקיהו, חצבתי, עשיתי, בניתי, אני. מה, כל ראש ממשלה ישראלי, אני, נכון? אומר מייטליס עוד דבר, לא רק שאין לנו כתובות שלמה, גם אין לנו כתובות חזקיהו, שאף אחד לא מתווכח על קיומו, ולא כתובות אחאב, שאף אחד לא מתווכח על קיומו, ואתם יודעים מה? אחאב מוזכר בכתובות חיצוניות, אבל אין לנו אף כתובת שאחאב כותב על עצמו. ואתם יודעים מה הכי מפתיע? גם אין לנו אף כתובת של הורדוס. ואין מי שחולק על כך שהורדוס בנה ועשה. ואין אף כתובת שהורדוס השאיר אחריו. אתם יודעים מה? גם אין אף כתובת שמישהו מחק אותה ובא איזה חוקר ואומר... היה כתוב פה שהורדוס עשה. גם את הדברים האלה אנחנו מכירים מהעולם הרומי, את מחיית השם. או, יפה, רגע. השאלה שלכם מצוינת, אבל היא לוקחת אותי כבר לתשובה. זאת אומרת, עד עכשיו תיארתי לכם עובדה. בסדר? אלה העובדות הארכיאולוגיות. אין כתובות של מלכי ישראל ומלכי בית שני. אין כתובות. עכשיו בואו נדבר על פרשנות. למה? האם זה יכול להיות שהיו כתובות ומישהו בא ומחק? העלים את הכל. או אולי, זאת בעצם הטענה של מייטליס, הוא אומר, יש משהו באתוס הישראלי הקדום שאומר, אל תשתחצן. מלך, ולא שהורדוס היה בן אדם נחמד במיוחד, ולא שהורדוס היה אדם צנוע במיוחד, אבל כמו שהורדוס לא תובע מטבעות עם דמותו עליהם, למרות שאני בטוח שהורדוס לא שאל אף אחד, והדעה היחידה שעניינה אותו הייתה, דעתו של הקיסר ברומא. חוץ מזה הוא לא דפק חשבון לאף אחד, הוא כן דפק חשבון. הורדוס מבין שבעיני נתיניו היהודים, יש לו גם נתינים לא יהודים, אבל בעיני נתיניו היהודים, פניו על גבי מטבע לא נראה טוב. כתובת גדולה שאומרת, אני הורדוס בניתי עשיתי, לא נראה טוב. יש משהו באתוס, גם הישראלי הקדום, שקצת מזכיר לנו, כנראה שאנחנו לא כל כך שונים מאבותינו, יש בנו איזשהו משהו מאוד טבעי, ש... אומר, אתה יכול לבוא לאירוע חגיגי גם עם ג'ינס. נכון, הרי רובנו לא מסתובבים עם עניבה וכובע. כשמישהו מתלבש ככה, זה נראה לנו טיפה מוזר. לכו לכנסים אקדמיים מכובדים, מחוץ לארץ, אנשים,
חליפות ועניבות בארץ. אנחנו לא כאלה, אנחנו לא כאלה. כן, אבל קוד הלבוש הישראלי אומר, בסדר, מעולה, קוד הלבוש מחוץ לארץ אומר חליפה ועניבה, קוד הלבוש הישראלי אומר שאם אתה ממש מחזיק מעצמך, אתה לובש ז'קט. אבל לא צריך עניבה, והאמת היא שאתה יכול להיות שר עם סנדלים וחולצה בחוץ, וזה בסדר, אל תבוא עם גופייה, אבל אנחנו חיים בארץ חמה וגם חמה בלב, וגם הכל פה הרבה יותר פשוט, ומסתבר שהאתוס הזה הוא חלק מה... DNA הקדום שלנו, ומסתבר שיכול להיות, אם הפרשנות של אבי פאוסט נכונה, שיכול להיות שאנחנו יכולים לראות את זה גם בארכיאולוגיה. כשאנחנו נמצאים פה, בבית המגורים החצורי, רק שנייה, החצורי, אנחנו רואים את הפשטות, לא עוני, זה לא בניין עני, אבל יש בבניין הזה משהו שמשדר איזשהו שוויון, איזושהי פשטות. למה נעלם? למה נעלם מה? למה זה נעלם? כי האופי השתנה. כי לפחות בעניין הזה, האופי השתנה, חזרנו בהשפעה של הפרסים ואחר כך היוונים, ו... התפלצלנו. גם התקשורת, כל ה... לא היום, לא היום, לא מדובר על הבית. לא, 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 היום כן, לא, היום כן רלוונטי, לא, היום כן רלוונטי, למה? כי אני אומר, האתוס הישראלי גם היום הוא שונה, נכון? רק שבן גוריון, נכון? כשבן גוריון הלך לגור בצריף, כולם אמרו וואו. היום לא ביבי ולא ברק ולא אולמרט, אף אחד מהם לא, ולא יאיר לפיד, אף אחד מהם לא גר בצריף. זאת אומרת, זה לא רק הוא, זה גם אנחנו. אנחנו החברה הישראלית השתננו, ואפשר לדבר על כל מיני השפעות ולמה זה קורה, וזה השתנה. אבל אתה צודק, היא שאלה טובה. הייתה התייבנות. בסדר, היו השפעות חיצוניות. אז אם אנחנו מנסים לתת בכל זאת איזושהי משמעות. אף אחד. היחיד מבית חשמונאי, אף אחד, היחיד מבית חשמונאי ובית הורדוס שאנחנו מכירים את פניו זה פיליפוס, שמשל על אוכלוסייה, כמעט רק על אוכלוסייה לא יהודית. הוא היחיד. הבן של הורדוס, הוא היחיד. לא הורדוס לפניו, לא המלכים החשמונאים, אין פנים. את השם כן, עם טקסט אין בעיה, אבל לא עם טקסט על מטבעות אין בעיה. אבל לא פנים. מעניין. מעניין. טוב, דיברנו על חומות. דיברנו על שערים. דיברנו על ארמונות. דיברנו על בתים. מים. מים. מה עושים עם מים? אז בואו נלך אל של העיר הכנענית של חצור. התשובה היא שאנחנו לא לגמרי יודעים. התגלו בחצור הכנענית שתי נקודות שנראות כמו מפעלי מים. הנקודה אחת נמצאת ליד המקדש הדרומי שראינו קודם. יש שם, מהזווית שבה אנחנו עמדנו לא רואים את זה, יש שם פתח של מערה, ואפשר להיכנס ממש למערה אלכסונית כזאת, שיורדת לעומק האדמה. קצת מזכירה את מה שנראה, כאן. ומצפון לאיפה שישבנו עכשיו, יש שקע גדול, תזכירו לי אחר כך כשנצא, ניגש לשם ואני אראה לכם אותו. ההשערה היא ששם היה מפעל המים של חצור הכנענית, אבל זה השערה מסיבה מאוד פשוטה, לא חפרו את זה. נגיע אחר כך, נסתכל ואני אסביר לכם למה חושבים שזה מפעל מים. אז אנחנו לא יודעים, מאיפה חצור, אנחנו כן יודעים מאיפה חצור הכנענית שתתה, כי יש פה מעיינות. פה מתחתנו, מעבר לבור הגדול הזה, נמצא נחל חצור. הכביש עובר שם למטה, ויש שם נביעות, אפשר לרדת ולהביא מים. עכשיו תגידו לי, מה? על כל כוס מים שאני רוצה לשתות אני ארד לשם? אז כמובן שלא. אני יכול לרדת בתחילת היום, להביא איזה נוד מים, ולהשתמש בו כל היום. והדבר החשוב ביותר לזכור, שצריכת המים בעת העתיקה, היא מצומצמת לאין שיעור לעומת צריכת המים שלנו. לא מתקלחים כל יום, לא מורידים מים בשירותים. כמה מים אנחנו צורכים לצורך שתייה ובישול. כמה? בסדר, כן, אבל בעלי חיים, לא צריך להביא להם את המים. אפשר להביא אותם אל המים. בסדר? גם אני בבית צריך להביא את המים אליי. זה לא כמויות, גדולות. תוסיפו לזה קצת בורות מים, תוסיפו לזה אגירה של מי גשמים. אז אפשר להסתדר, לא נורא. איפה מתחילה הבעיה? הבעיה מתחילה כאשר אתה מדבר על היבט ביטחוני. וכאשר אתה אומר, אוקיי, יש לי פה יופי של מעיין, אבל אם עכשיו יבוא אויב ויעשה עליי מצור, אני לא יכול לגשת אל המעיין. והבעיות האלה מתחילות במאה התשיעית לפני הספירה. במאה התשיעית לפני הספירה, מגיח מצפון
אויב חדש. האויב הזה, אנחנו פוגשים אותו לראשונה בימיו של אחאב, דווקא לא במקרא. לא במקרא, אלא בעדויות חוץ מקראיות, קרב קרקר, עם הצוות של מנסר, של מנסר השלישי, כתובת קרקר, כתובת של מנסר, קרב קרקר, 853 לפני הספירה, קואליציה של מדינות האזור יוצאת לקרקר בצפון סוריה, להילחם נגד הצבא האשורי, ומצליחה לעצור אותו. כמובן שהוא כותב שהוא ניצח, אבל בפועל הוא לא מגיע לפה. אבל אחאב כבר מבין שכללי המשחק השתנו, והאימפריות הגדולות בדרך, אשור בדרך לכאן, ולכן הוא עושה פה בחצור שני דברים משמעותיים. הדבר הראשון, הוא בונה חומה חדשה. בניגוד לחומה של שלמה, שהיא חומת סוגרים, וקל לפרוץ אותה, אחאב בונה חומה מלאה. הוא בונה קיר בעובי של 2.5 מטר, מלא כולו באבנים. קיר כזה הרבה יותר קשה לפרוץ. יש מקומות שהוא אפילו לוקח את חומת הסוגרים ומלא אותה באבנים, כדי שבאמת אי אפשר יהיה לעבור. אז זה צעד אחד. זאת אומרת, הוא גם מקיף את העיר כולה, גם החלקים שכנראה היו לא מוקפים, מקיף את כולה בחומה, וחומה עמידה יותר. זה דבר אחד. דבר שני, הוא נותן פתרון לנושא של המים. מה הפתרון שהוא נותן? אגב, אחאב הוא כנראה זה שעשה את זה גם כאן בחצור, וגם במגידו. מפעלי מים, אבל בשיטה טיפה שונה. דבר על חצור. מהנדסי המים של אחאב, ובטוח שהיה פה מישהו היה מהנדס מים, מישהו הבין את העסק הזה, זה לא ניסוי וטעייה, מבינים כנראה שהמים שנמצאים שם למטה, גם נמצאים פה למטה. רק צריך להגיע אליהם. והם בעצם חופרים בור גדול מתוך העיר כדי להגיע אל אותם מים. הם עושים את זה בצורה קצת מוזרה. במקום לחפור לעומק, הם חופרים עומק מסוים, ואז מתחילים לרדת בשיפוע. אנחנו נראה את העניין הזה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נרד למטה. אני מזהיר אתכם מראש. כל מדרגה שאתם יורדים, אתם גם תצטרכו לעלות. תצטרכו לעלות. הירידה והעלייה באותה דרך, לכן מי שמחליט שהוא מיצה את העניין באמצע, פשוט להסתובב ולעלות חזרה. אנחנו נרד למטה. בדרך אני ארצה להראות שני דברים. אחד, אני ארצה לעצור פה בנקודה שבה רואים את סלע האם, כדי להראות לכם מה הגובה של הגבעה כשהיא טבעית. ואחר כך למטה אני ארצה לדבר קצת על צורת החציבה. אז אנחנו יורדים למטה. מי שרוצה לשאיר פה דברים יכול לשאיר דברים, אני חושב שיגעו לכם או משהו כזה. אנחנו יורדים. רואים את זה גם קצת, אתם שעומדים שם, יכולים לראות את זה מולכם. זה סלע האם. זה סלע הנארי שדיברתי עליו קודם, זה בעצם קרטון שעבר איזושהי התקשות משנית. כל מה שמעל הסלע הזה הם הצטברויות ארכיאולוגיות. במקרה הזה אפשר לראות את קו השחזור, קו השחזור זה, כאן זה הסלע, זאת אומרת כל הקיר הזה זה בנייה של שחזור. מאחורה, כשמסתכלים שם, רואים שקו השחזור הוא לא הסלע עצמו אלא נדבך מעליו, זאת אומרת שכן יש פה קירות תמך. האנשים שחצבו את מפעל המים הזה חתכו את שכבות המגורים שהיו קיימות, דרך זה גם אפשר היה לתאריך, כי המבנים המאוחרים ביותר שנחתכו לצורך הירידה אל המפעל הם מהמאה התשיעית לפני הספירה. אז אנחנו יכולים להגיד שהמפעל הזה לא היה קיים קודם, כי אז הוא היה מכוסה בבתים מהמאה התשיעית. הבתים מהמאה התשיעית נחתכו, ואנשים ירדו למטה. הם ירדו, בהתחלה הם היו צריכים לבנות קירות תמך כדי שהאפר לא יגלוש פנימה. כשהם הגיעו לסלע, אז הם כבר לא צריכו קירות תמך, כי הסלע הוא זה שתומך. גרם המדרגות היה היקפי. זה לא בהכרח המדרגות שאנחנו רואים. חלק מהמדרגות שאנחנו רואים היום, אני לא מדבר על מדרגות הברזל, שזה בוודאי מודרני, גם חלק מהמדרגות ההיקפיות, חלקם זה מדרגות שנעשו לצורכי תיירות, ואז החליטו לוותר עליהם ועשו את המדרגות ברזל. אבל חלק מהמדרגות זה כן המדרגות המקוריות. בניגוד למפעל במגידו, ששם היה אפשר לעמוד למעלה, לזרוק דלי עם חבל ולמשוך, כאן היו חייבים לרדת למטה. אין קו ישיר בין אלה שעומדים בחוץ אל המים, אלא רק על תחתית הפיר, ואז יש ירידה אלכסונית. אז אנחנו עכשיו נרד את המדרגות, ונרד במדרגות הברזל המודרניות, ואז נרד על גבי המדרגות העתיקות עד למטה, ונראה אם יש מים. יש. ואנחנו נמצאים בשנה שלא ירד הרבה גשם,
שלא ירד הרבה גשם. יום, נכון, הוא מתחוף פה. בזהירות, בזהירות, חברים. אנחנו נמצאים בשנה שלא ירד הרבה גשם, ובתקופה שבה מפלס מי התהום יותר נמוך ממה שהיה בעבר, בגלל שאיבה. זאת העובדה שמקורות שואבת פה במרחב, גורמת לזה שמפלס מי התהום ירד. בעת העתיקה, גם בשנים שהיו שנים שכונות, מפלס מי התהום היה גבוה יותר. המהנדסים של, כנראה אחיו, מהנדסי המים של העת העתיקה, הבינו שיש שכבה שבה נאגרים המים. ואם תסתכלו פה מאחוריי, אתם תראו שהסלע פה מלא מלא באבנים קטנות, זה קונגלומרט. זה קונגלומרט. כשנעלה חזרה למעלה, תסתכלו על הקירות ואתם תראו שיש פה חילופים של קונגלומרט וקרטון. קונגלומרט וקרטון. מתחת לנער ישרים למעלה יש קרטון, מתחת לקרטון יש קונגלומרט, ובתוך הקונגלומרט הזה אגורים מים. עכשיו, כנראה שהם לא בדיוק ידעו מה המשמעות של שכבה, או הם לא ידעו בוודאות ששם, שמה ששם גם נמצא כאן, וכנראה זאת הסיבה שבשלב מסוים הם עברו לחפור באלכסון. כי אם אתה חופר פיר ישר, ובדיוק פספסת, הלך עליך. כשאתה חופר באלכסון, אתה מגדיל, אתה צריך לחפור יותר, אבל באיזשהו מקום אתה תגיע, יש סיכוי שאתה תגיע למים. אני מנסה רגע לחשוב על מה עבר לאנשים האלה. אולי אני אשתמש במה שיש לנו בכתובת השילוח, בהתרגשות של החופרים, של החוצבים בשילוח, כשהם חוצבים וחוצבים באיזשהו שלב, תראו רגע בשקט, שומעים את הדפיקות בצד השני, והם מבינים שהם במקום. מה ההתרגשות של מי שחפר פה וחפר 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 וחפר, ופתאום הסלע מתחיל להיות יותר רך, ופתאום בבור הקטן שהוא יצר מתחילים להיאגר מים. והנה הגענו. המדרגות, אנחנו ירדנו בערך 140 מדרגות, יש פה עוד כמה מדרגות, אפשר לראות אותם פה מעבר למעקה, שבעצם יורדות אל תוך המים, כדי שתמיד אפשר יהיה... לא, סך הכל. סך הכל. ספרתי משהו כמו 140. יש פה עוד כמה מדרגות שיורדות למטה, שמגיעות בעצם אל תוך המים. חלק גדול מהאדמה שאתם רואים כאן מעבר למים, זה הצטברות של מאז החפירות, זאת אומרת ידין ניקה פה את הכל. כל מה שירדנו עכשיו, זה מהחפירה של ידין. ברגע שהוא הבין שזה לא ארכיאולוגיה, אלא סתם שפך, פשוט היה פה, סדרו מין מסוע, ואת כל האדמה העלו באופן מכני למעלה, לא צריך לעלות את זה בדליים אחד אחרי השני. עם השנים זה קצת נסתם, ואז לפני כמה שנים היה פה מנהל מאוד נמרץ, והוא גייס לעניין, קודם כל את החבר'ה של גולני פה ליד, הביא אותם כדי שיעלו, עשו שרשרת ושיעלו דליים למעלה, וגם היה שם כאן דליים, שמו כאן דליים ריקים, או דליים מלאים, ואמרו כל אחד שיקח איתו, כל מבקר שיקח אותו איזה דלי החוצה, הם בסדר, קצת הוסיפו וזה, יש עוד מקום, אבל לא, אנחנו בתוך סלע. אנחנו בתוך סלע, זה לא בנוי, זה לא מילוי, אנחנו בתוך הסלע. אז... אבל מה היה במקום מדרגות המתכת שיש עכשיו? מה היה? מדרגות מסביב. מדרגות מסביב, לא. מדרגות אבן? לא, פשוט היה... כשנעלה עכשיו למעלה, כשנעלה למעלה, תסתכלי שלאורך הקירות יש מדרגות. היום רואים מדרגות הבטון. היום רואים את מדרגות... היא שואלת למעלה, איפה שיש את המדרגות ברזל. אנחנו רואים מסביב מדרגות בטון, אבל המדרגות האלה יושבות על המדרגות המקוריות. המדרגות כאן זה המדרגות המקוריות מהצדדים, ותשימו לב לעוד דבר, תסתכלו לצד הזה. יש מין הפרדה קטנה יש מין פס כזה לכל האורך, זה מין מרזב כזה כדי שגשם שיורד מלמעלה לא ינזול על המדרגות, כי כדי לשאוב פה מים צריך לרדת הנה. מישהו, לא יודע, יכול להיות שהיו אנשים שזה היה התפקיד שלהם, להעלות כל הזמן מים הלוך וחזור, יכול להיות שזה, לא יודע, אולי חמורים, יכול להיות שהיו צריכים לעלות רק מכאן ועד תחתית הפיר, ושם היה אפשר לשאוב, אני לא יודע, אבל כדי שהמדרגות האלה לא יהיו רטובות ולא יהיה חלק, אז הטו את המים כדי שיזרמו פה בצד. מרשים מאוד, אין ספק. איפה פיר אלכסוני? שיש פיר אלכסוני? זה, הנה. איפה אלכסון הוא כזה? כן, אלכסון הוא כזה. זה אלכסון. ואם אני רגע חוזר לעוד דבר אחד, כי אמרנו חצור, מגידו וגזר, במגידו יש מפעל מים שהוא קצת שונה, אבל גם הרעיון הוא שאתה תהיה בתוך הרבה לך מים. מה קורה בגזר? האם גם בגזר יש מפעל מים? התשובה היא
כן, יש שם מפעל מים, מאוד דומה למפעל הזה, אבל לגבי התארוך שלו, יש על זה מחלוקת. בגזר זה לא אחאב. מי שחפר, מי שחשף את המפעל מים בגזר, היה עוד מקליסטר, והיום קשה מאוד לשחזר אחורה. המקובל הוא שבגזר המפעל הוא מפעל מים כנעני, קדום, קדום לימיו של אחאב. כמו בתל שבע זה מפעל ישראלי. ישראלי? כן, זה ישראלי. אבל יש גם כאלה שטוענים שלו, שהמפעל בגזר הוא גם מפעל של אחאב. אני לא יודע, אין לי דעה בעניין, לא יודע להכריע בעניין הזה. זהו, מה שנעשה עכשיו, אני מבקש מכולם לעלות בצד ימין, ואז מי שעוד רוצה לרדת ולראות, ילך, ירד בצד, תנועה כמו בכביש, בסדר? רק בצד ימין תצעד. נקודה של שטח ג', רואים אותו, מכאן. אם תסתכלו ממול, אתם רואים על הדופן של הסוללה, רואים שקע כזה, ויש שם שלט מלבני, שלט מתכת מלבני. השלט הזה בעצם אומר, זה המקדש של שטח ג', זה מה שידין מוצא שם. הוא מוצא מצבות, אבל על חלק מהמצבות האלה יש גם דגם של ידיים שפרוסות בצורה של תפילה. יש שם מסכה, יש שם מסכה מאבן. רק שנייה, יש שם מסכה מאבן. זה לא שם, זה במוזיאון ישראל. זה מחוירת? לא יודע, לא נראה לי. בסדר, יש שם את המצבות האלה, ובין המצבות יש גם, סליחה. ואתם רואים, גם בתמונות הקטנות למטה, אתם רואים דמות של אדם יושב. אדם יושב, זאת אומרת אל שיושב. האל הזה לא נמצא יושב ולא נמצא עם הראש שלו. זאת אומרת, בחפירה המצבות האלה מתגלות כשהן לא עומדות, כמו שראינו שם, אלא נפולות, שבורות, והראש של אותו אל, הראש שלו נערף. זאת אומרת, יש פה הרס מכוון. זה מתכתב מה שדיברנו קודם על מי הרס את חצור. אז זה לגבי המקדש של שטח ג'. אז הגענו למסקנה שזה יהושע. נכון. זה כן, כי זאת חצור של תקופת הברונזה המאוחרת, וזה חלק מההרס שלה והכיבוש. זה אותו דבר, בדיוק. מפעל המים שדיברנו עליו קודם, איפה היה מפעל המים של חצור? אז תשימו לב שמתחתנו יש פה מדרון תלול. זה לא המקום הטוב ביותר לראות את זה, צריכים ללכת לשם, מהעת שם רואים את זה יותר טוב. מה רואים? אנחנו רואים פה מדרון תלול, זאת אומרת נראה שיש פה נחל שמפריד, ערוץ של נחל שמפריד בין העיר העליונה לעיר התחתונה. אבל כשמסתכלים על הנחל הזה רואים, קחו נקודה דמיונית פה מתחתנו, היא עולה לכיוון מערב, לכיוון מזרח, אז אנחנו אומרים אוקיי, אז כנראה שהנחל זרם מערבה. מה הבעיה? הבעיה שכשמסתכלים מערבה, רואים שם איזה גדר, הערוץ של הנחל עולה לכיוון מערב. זאת אומרת, יש פה שקע שאין לו ניקוז החוצה. ולכן המחשבה היא שאו שלא היה פה, או שהיה פה ערוץ של נחל שסגרו אותו, או שלא היה פה בכלל ערוץ של נחל, אלא כל השקע הזה הוא בעצם, כמו שהמפעל ההוא זה חפירה לעומק, גם המפעל הזה הוא חפירה לעומק. זה לא דולינה בגלל שהמסלה פה הוא לא מסלה גירני, זה קרטון וקונגלומרט, אין סיבה שזה יהיה באופן טבעי. וכאשר חצור הסתרעה גם שם וגם כאן, הגיוני שמפעל המים יהיה במקום שיש אליו נגישות גם מהעיר העליונה וגם מהעיר התחתונה. אחרי שהעיר הזאת חרבה, זה כבר ממילא לא משמעותי, ואת המפעל הישראלי של תקופת הברזל חוצבים בתוך העיר הישראלית הכי קרוב שאפשר אל הנביעות, אבל עדיין בתוך העיר. בואו נסגור באמת את כל הסיפור. אם דיברנו הרבה על עלייתה של חצור, אז נפילתה וסופה. אם תסתכלו שמאלה, אתם תראו שם המגדל ועליו דמות. המגדל הזה, יש שם המגדל, יש שם משהו בנוי, מין מבנה, ועליו עומדת דמות. הדמות הזאת זה פסל, והדמות הזאת, הפסל הזה, פסל מתכת, ברזל, מוצב על שרידים של המגדל הישראלי. בקצה המערבי של התל, ישנה מצודה גדולה, רמת ההשתמרות היא לא טובה, זה אין הרבה ערך. אבל מי שרוצה יכול לגשת ולהסתכל, מצודה ישראלית, מצודה שהתוכנית הבסיסית שלה היא כמו בית ארבעת המרחבים, והיא נבנתה כנראה עבור משה לעיר, בחצור לא ישב מלך, עיר המלוכה היא ירושלים או שומרון, לא חצור, אבל ישב פה הפקיד הבכיר ששלט על האזור, ויש עבורו מצודה, לקראת מסעות הכיבוש האשוריים מקימים מגדל נוסף, מגדל תצפית, מגדל שצופה סביב, טוב, בעצם בנקודה הגבוהה ביותר בתל,
וסופה של חצור הוא בספר מלכים ב' פרק ט"ו, שבו נאמר כך: בימי פקח מלך ישראל בא תגלת פיל עשר מלך אשור, ויקח את עיון, מטולה, עיון, ואת אבל בית מאחה, ליד מטולה, חפירה מהשנים האחרונות של נאוה פיניץ כהן מהאוניברסיטה העברית, גם שם יש מה לראות, ואת ינוח, שאנחנו לא יודעים איפה זה, זה לא ינוח בגליל המערבי, זה לא מתאים, כי כל המקומות פה הם כאן באזור, עיון, אבל בית מאחה, ואת קדש, הנה אנחנו רואים את קדש נפתלי, אנחנו רואים את קרן נפתלי עם האנטנה, מה שלא ראינו בבוקר, ולא רחוק משם נמצא תל קדש, גם כן יש שם קצת חפירה של דוקטור אורי דודוביץ', גם מהאוניברסיטה העברית בשנים האחרונות, אבל הוא מתעסק יותר עם תקופת הברונזה, פחות תקופת הברזל. ואת ינוח ואת קדש ואת חצור ואת הגלעד ואת הגלילה, כל ארץ נפתלי, ויגלם אשורה. 732 לפני הספירה יורד מסך הברזל על תקופת הברזל בצפון הארץ, בעוד 11 שנה יכבוש שלמנסר, שלמנסר החמישי, מלך אשור את שומרון, ויבטל את ממלכת ישראל, ובזה בעצם תסתיים תקופת הברזל בכל צפון, בכל החלק הצפוני של ארץ ישראל. ממלכת יהודה תקבל עוד שליש על התנהגות טובה, את סנחריב מלך אשור היא תשרוד, אבל את נבוכדנצר מלך בבל ב-586 לפני הספירה היא כבר לא תעבור, ובזה תסתיים תקופת הברזל, ובזה אנחנו נסיים את סיורנו להיום. פקח בן רמליהו. זהו חברים, עד כאן, תודה שבאתם, תודה שהקשבתם. תודה לעמית, שגם טרח לבוא לשם שינוי. ותעקבו אחרי הפרסומים.